אז ברוכים הבאים. אנחנו נדבר עכשיו ככה כמה דקות כאן בשביל לפתוח את הסיור וגם כדי לחכות שאולי הענן הזה שרובץ מעלינו יתקדם לו טיפה לכיוון ירדן. אז בוקר טוב לכולם. אני אסף בן חיים, חבר במשלחת החפירות של האוניברסיטה העברית לרודיון. אני כרגע בימים אלה כותב את הדוקטורט שלי באוניברסיטה העברית על אדריכלות רומית בעיר העליונה של ירושלים. ובנוסף אני חבר יחד עם הרודיון במשלחת החפירות של האוניברסיטה לחורבת מדרס שבשפלה, ומנהל יחד עם דוקטור אורית פלג ברקת באוניברסיטה את החפירות המחודשות של האוניברסיטה ברובע היהודי בירושלים. בעצם איזושהי משלחת המשך למשלחת של נחמן אביגד שפעלה שם בשנות ה-60, 70 וה-80. אבל אני לא המרכז כאן. אני מעריך מאוד את כולכם שבאתם מרחוק, נקבצתם ובאתם מהגליל המערבי, מתל אביב וגם פה מהגבעה ליד. ובאמת כל הכבוד על הרוח הספורטיבית בבוקר הקריר הזה. ואני מקווה שהיום נכיר מחדש את הרודיון. קצת לפני שנתחיל, מישהו פה לא היה אף פעם בהרודיון? נהדר, ברוכים הבאים. מישהו פה לא שמע על המלך הורדוס? יפה. אז הסיור הזה יהיה טיפה שונה. כשעמית ביקש ממני להעביר סיור בהרודיון, הוא יהיה טיפה שונה מהרגיל. אנחנו נכסה את החומר של הסיור הרגיל, אבל הסיור הזה יהיה בדגש על אדריכלות ואומנות ואיתורים בתקופה הרומית הקדומה ביהודה. בעצם הרודיון באיזשהו מקום זה אתר קצת מוזר שעבר מהפך בשנים האחרונות, כי כולנו, הרבה מאיתנו מכירים וגדלו על התוכנית המוכרת של ארמון מבצר ההר הזה, של ארבעה מגדלים בתוך הצילינדר הזה, ובעצם במשך איזה 40 שנה פחות או יותר התוכנית הזאת הייתה, הפכה לאיזושהי קונבנציה ולא השתנתה הרבה. ופתאום הגיעו 20 השנים האחרונות עם פועלה של משלחת החפירות כאן והפכה את הקערה על פיה, ולמדנו להכיר את האתר הזה באופן פנטסטי ומפתיע שאף אחד לא ציפה אליו. האתר הזה בעצם הפך בשנים האחרונות למעין בית ספר לתעשיית האבן והאיתור ההרודיאנית. בוקר טוב. ומה הכוונה כשאני אומר בית ספר? עם הסיור הזה אתם תלמדו להכיר שהרודיון פחות או יותר בשום שלב לא עמדה כפי שהיא, סיימו לבנות אותה. יש עוד מישהו שלא קיבל חוברת? נהדר. מה הכוונה? אנחנו בתור ארכיאולוגים, אנחנו מאוד אוהבים לתארך דברים. המבנה הזה נבנה ב-20 לפני הספירה, המבנה הזה אחרי רעידת האדמה של 30 לספירה. הרודיון, ותכף נעמוד על הסיבות לכך, בעצם התחילה להיבנות פחות או יותר בשנת 30 לפני הספירה, כשהורדוס מייצב את מלכותו ומתחיל לרתום את האמצעים הכלכליים של הממלכה לצורכיו. והבנייה פה, הלמות המקושים, בעצם לא מפסיקה עד סמוך מאוד לפטירתו בשנת 4 לפני הספירה. כלומר, יש לנו פה 26 שנים של פרויקט בנייה אחד ארוך, ואנחנו יכולים, כשאנחנו בוחנים בזהירות, בעין מיומנת, לעמוד על ההבדלים שהתפתחו לאורך 26 השנים האלה ודרכם להבין את המהלכים ואת כל הדברים הגדולים שעברו על יהודה בתקופה הזו. ובגלל זה הרודיון היא בית ספר נהדר להבין את יהודה בסוף המאה הראשונה לפני הספירה. בסיור הזה אנחנו כל פעם נקפוץ בין, נקרא לזה, שלוש רגליים שונות מבחינה מתודית. יש לנו את הרגל ההיסטורית. מתי? מי? יוספוס פלביוס, חשמונאים, כל הג'אז הזה. יש לנו את הרגל האדריכלית והאיתורית. מה הכוונה? בעצם כשאני מדבר על אדריכלות, אני מדבר על סכמות, על תוכניות שבהן בן אדם חושב במודע או שלא במודע. אנחנו יכולים לחשוב על זה כשאנחנו חושבים על עצמנו היום, כשאנחנו חושבים על בית, אנחנו מדמיינים שבכל בית ממוצע בתרבות שלנו יהיו שירותים בתוך הבית ככל הנראה.
אנחנו מדמיינים חדר אירוח, אנחנו מדמיינים חדרי שינה, בעצם יש דבר, ואתם לא תחשבו על זה כשאתם תבואו לבנות את ביתכם, נכון? זה it goes without saying, כמו שאומרים. מאידך, יש גם את, זה הרמה הלא מודעת כשאנחנו מדברים על אדריכלות. מאידך, יש את הרמה המודעת. בבית שלי, אני רוצה שבמעבר בין הסלון למטבח יהיה מעבר מקושט. בבית שלי, זה הרמה המודעת שבה אנחנו בעצם בוחרים איך להציג את עצמנו. שתי הרמות האלה, המודעות ולא מודעות, מספרות בעצם איזשהו סיפור עלינו, על האופי שלנו. וזו הסיבה שמעניין אותנו בעצם להבין את האדריכלות של הורדוס. הרגל השלישית שציינתי זו הרגל הטכנולוגית, המכנית, הטכנית. איך עשו את הדברים? מי היו הבנאים? הם היו איטלקים? הם היו יהודים פה מיהודה? ובעצם, מה שיטת העבודה? איך מזמינים אצל היצרן עמודים קורינטיים? זו הרגל השלישית של הסיור הזה. עכשיו, כל שלוש הרגליים האלה ביחד בעצם מתכנסות כדי לעזור לנו ולפענח את הדמות של הורדוס. הורדוס, כמו שרבים מכם ודאי יודעים, לאורך רוב השנים עד העת המודרנית היה בכלל האיש הרע. אצל היהודים ועוד יותר אצל הנוצרים, בגלל שבכתובים הנוצריים מסופר שהוא ציווה להרוג את ישו התינוק לפי איזושהי נבואה שניתנה לו. הוא הפך להיות מאותו רגע הבד גיא לאורך כל האירוע. ובעצם רק ב-200 השנים האחרונות, עם ההתעניינות המודרנית של המחקר בממצא הפיזי, בתרבות החומרית של ארץ ישראל, הדמות של הורדוס הולכת ולובשת נופח אחר, מורכב יותר, שבעצם אנחנו מבינים שהוא זה שהעביר את יהודה את סידוד המערכות מתרבות של תקופת הברזל פחות או יותר, לתרבות הגרקו-רומית. זהו. אז זה ככה איזושהי מטריה גדולה של איפה אנחנו מתנהלים בסיור הזה ולמה אני הולך להתקטנן איתכם על שיטות גילוף באבן. כי זה מעניין כדי לפענח את דמותו של הורדוס. ובאמת, אם ארכיאולוגיה זה על אנשים והאבנים תמיד זה הפרוקסי שלנו, זה הדרך שלנו לדבר על אנשים בעבר, אז בהרודיון ניתנת לנו הזדמנות הנדירה להיכנס לא לראש של אנשים, אלא לראש של בן אדם אחד ויחיד, באופן יוצא מהכלל ברמה ש... לי בתור ארכיאולוג יש את הלוקסוס להתחיל להתקטנן על 5 שנים לכאן או לכאן, 4 שנים לכאן או לכאן, מתי נבנה הקיר הזה, אנחנו הרבה פעמים לא מצליחים לרדת לרזולוציות האלה. ובאמת המחקר הענף שמתרחש ביהודה ב-100 השנים האחרונות מתכנס לזה שמשלחת החפירות היום יודעת לשאול שאלות ולנסות לענות עליהן באופן שאפילו לפני 20 ו-15 שנה, לא בזמן הפלמ"ח, לא היינו מעיזים לחשוב עליו. אז יש פה דגם, למי מכם שפספס, ובו אנחנו רואים פחות או יותר את הרודיון, גם אם הדגם הזה היום אפשר אולי לדייק אותו טיפה יותר, הוא נותן תמונה נאמנה של מה האירוע הזה שנקרא הרודיון רבתי. יש לנו פה 4 מכלולים, אם אנחנו מדברים על אדריכלות. ראשון, ארמון מבצר ההר, שוכן שם למעלה באיזשהו תל אפר מלאכותי, קונוס, אבל גם הגבעה המקורית שעליה הוא יושב היא הגבעה הנישאה ביותר פה במרחב. מכלול אחד. מכלול שני, או שני מכלולים אחרים, הם המבנים שנמצאים במורדות הצפוניים של ארמון ההר. אם אתה רוצה, כשאני אומרת שני מכלולים, אני מתכוון מצד אחד אל תיאטרון פרטי קטן שפורק ונקבר. אנחנו בהמשך נעמוד על שנים ועל תיארוחים ודברים כאלו, וקברו של המלך הורדוס שנמצא גם כן שם. ביניהם אנחנו רואים שרץ איזשהו פס ארוך כזה, גרם מדרגות מונומנטלי, נקודה מאוד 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 קריטית להבין את איך המכלול הזה של הרודיון תפקד, זה גרם המדרגות הזה. המכלול הרביעי, הגדול ביותר והמוכר הכי פחות, זוהי הרודיון תחתית, שבה היום המאפיין הכי מוכר שלה זו אלה השרידים של הבריכה המלכותית שעמדה במרכז ושהייתה מוקפת בסתראות עמודים משלושה עברים. לידה כנראה היה במרחב הזה איזשהו גן מלכותי.
ובנוסף יש לנו את מסלול הלוויה של הורדוס, שנגמר באיזשהו מבנה יפה שמשחזרים אותו היום עם גג פירמידלי, ויש לנו את מה שנקרא הארמון הגדול, שהיום כל מה שאתם תראו שם זו איזושהי פלטה שכנראה החזיקה על גביה איזושהי בזיליקה, נקרא לזה, משהו בסגנון של הסתיו המלכותי בהר הבית. אוקיי, סליחה? כאן, זה. בגלל זה אמרתי שהדיוק של הדגם מבחינת המבנים שעליו, בייחוד בכל הנוגע להרודיון תחתית, היום אנחנו מבינים אותו טיפה אחרת, אבל כשנלך אנחנו, אני אראה לכם את הפלטפורמה הגדולה הזאת שהבזיליקה הזו עמדה עליה, כי בעצם כשאנחנו מדברים הרודיון אנחנו מדברים על קבלנות עבודות אפר, בעיקר, עוד לפני הכל, אחרי הכל. זהו, אז זה ככה כאיזשהו מבוא כללי. ואם אנחנו מדברים על אדריכלות גרקו-רומית, יוונית ורומית, אז אנחנו כמובן לא יכולים להזכיר את זה בלי, ותפתחו בעמוד 2 ו-3, שלושת הסדרים הקלאסיים. מה הכוונה? אוקיי, בעמוד 2 יש לנו, מופיעים לנו בצד השמאלי העליון הסדר הדורי, ובצד הימני התחתון הסדר היוני. בעמוד 3 מופיע לנו הסדר הקורינטי. אנחנו נספר טיפה על כל סדר כזה בהמשך הסיור, אבל ככה כאיזושהי מבואה כללית. בעצם בתרבות היוונית התפתחה תרבות אסתטית מאוד בכל הנוגע לאיתור של מבנים. וכשאנחנו אומרים סדר, בלטינית גנוס, גנוס גם עומד עם, אוקיי? לעם, הכוונה היא לאיזושהי מערכת איתורית שעובדת ביחד ותמיד תבוא אחת עם השנייה. ובעצם המערכת הזאת מושתתת על עקרונות מאוד נוקשים של פרופורציה מתמטית, ולכל סדר כזה יש את המאפיינים שלו. הסדר הדורי, עמוד 2, בפינה השמאלית העליונה, אנחנו רואים בעצם, אני אלך מלמעלה ללמטה, שהעמודים מונחים על גבי איזשהו מסד אבן, ואז יש לנו עמודים שאין להם בסיס. אוקיי? רואים שישר גזע העמוד, החלק המרכזי של העמוד ישר מתחיל מהרצפה, ויש לנו כותרת דורית, שהיא הכותרת הכי פשוטה מבין שלושת הסדרים, ומורכבת משני חלקים. החלק התחתון אכינוס, והחלק העליון לוח שמסיים את הכותרת, אבקוס, זה בעצם הלוח שמקשר בין העמוד לבין מערכת הקורות שתבוא מעליו. אחד המאפיינים של הסיור הזה, שכחתי לומר, עמית ביקש ממני לא לפחד מלהשתמש במינוחים שאנחנו מדברים במכון לארכיאולוגיה. אז אתם הולכים לשמוע המון קללות. אני אשתדל לעשות את זה רך ונעים, ואם יש שאלות, תעצרו אותי. מעל העמודים, בכל אחד מהסדרים, יש לנו את מערכת הקורות שתומכת את הגג. אנחנו קוראים לה אנטבלטורה, כמו טייבל, לוח. אנטבלטורה תמיד מורכבת משלושה חלקים. החלק המיידי שבא מעל העמודים נקרא ארכיטרב. החלק האמצעי אפריז, והחלק העליון קרקוב, שהוא בעצם גם המרזב של הגג. אנחנו רואים שהסדר הדורי מתאפיין בזה שהאפריז שלו, החלק האמצעי, מורכב במקצב קבוע מלוחות של טריגליפים, כאילו שלושה פסים כאלה, טריגליף, שלושה גילופים, מרמז לנו שהפועל לגלף בעברית מגיע מיוונית, טריגליפים ומטופות, שאלה הלוחות החלקים ביור הזה, בדרך כלל ביוון, בלוחות האלה אנחנו נמצא המון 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 תיאורים פיגורטיביים, למשל של הרקולס עם כל מיני דברים, וכשאתם תלכו לאקרופוליס או למוזיאון הבריטי, אתם תראו את הלוחות מהמטופות האלה מוצגים שם. הציורים בפנים או בחוץ? הציורים יהיו גילופים כלפי חוץ. במה שנראה פה עכשיו לוח, אני מדבר על זה, אלה המטופות, לוחות, אבל ביהודה הן תמיד חלקות, כי ביהודה אנחנו לא מוצאים פיסול פיגורטיבי. ואם יופיע להם משהו, תופיע בדרך כלל רוזטה, ורדה. אני קופץ שנייה על הסדר היוני, בצד עמוד 2, חלק ימני תחתון. אז אנחנו רואים קודם כל שהעמוד מונח על בסיס. בעצם כל העיגולים האלה שנמצאים מתחת לגזע העמוד. הבסיס הזה, אנחנו נראה אותו למעלה ואז נפרט עליו, נקרא בסיס עתי במקרה הזה. ואנחנו רואים שהאנטבלטורה, החלק העליון שלה, אין לנו טריגליפים ומטופות, האפריז חלק, קוראים לזה לפעמים גם אפריז רץ, וגם בו, מחוץ ליהודה, אנחנו נמצא הרבה פעמים תיאורים פיגורטיביים של המון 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 דמויות. אני קופץ לעמוד 3, אנחנו רואים את הסדר הקורינטי, הסדר הקורינטי
דומה בהכל לסדר היוני, מלבד זה שהכותרת שלו היא דור אחד קדימה. הכותרת קורינטית עשויה מדימוי ויזואלי של עלי אקנטוס, קוציץ סורי למי שמעוניין בעברית. ואנחנו רואים גם שבקרקוב, בחלק הכי עליון, יופיעו לנו מודיליונים או קונסולות, הדברים האלה, שיש בעצם הקרקוב ניסה הרבה יותר קדימה, ויהיה איזשהו אלמנט שנראה כאילו הוא תומך את הקרקוב כדי שלא ייפול. אז זה ככה איזושהי, אנחנו לא יכולים לדבר בעצם על איתור גרקו-רומי בלי להבין את הדינמיקה שבין הסדרים הדורי, היוני והקורינטי. עכשיו אני טיפה נכנס להיסטוריה. אני עוזב, אמרנו, כל פעם אנחנו נקפוץ, ואני מעריך טיפה את השהות שלנו פה בחדר. אני מצטער אם זה נהיה הרצאתי מדי, ואני רואה שמגיע אוטובוס, אז איך שהם ייכנסו, אנחנו נברח. אז כידוע, מה קורה בשנת 332 לפני הספירה? מישהו יודע, פה במרחב. נכון, אלכסנדר מוקדון, אלכסנדר ממוקדון כובש בעצם את ארץ ישראל, ואז המרחב שלנו נכנס לתרבות הגרקו-רומית לאלף השנים הבאות, בעצם כמעט עד הכיבוש האסלאמי, שלאט לאט יהפוך את התרבות הקלאסית, את הממצא החומרי הקלאסי למשהו טיפה אחר, עד 600 לספירה. אבל בהתחלה אנחנו לא רואים, אני בתור ארכיאולוג, אם אני אחפור כפר בשפלת יהודה בשנת 300, לפני הספירה, 30 שנה אחרי אלכסנדר, הם לא קראו את הספר, אני לא אמצא עמודים יונים. אנחנו עדיין נמצאים בתרבויות הקודמות מתקופת הברזל. נראה לי שזה יהיה הקיו שלנו להמשיך. בואו נעצור כאן. וגם ברגע שאתה באמצע גן לאומי שהוא כבר פעיל וקולט קהל, אז גם אתה צריך להתחשב בדברים האלו. אתה לא יכול פשוט לבוא ולחפור כאוות נפשך איפה שאתה רוצה. ממש פה מתחתנו, אתה רואה איפה שהשדה הזה ויש שם שרידים של כנסייה ביזנטית בקצה שלו, אז כל הגוש הזה. כן, המשטח הזה... זה מה שאמרו פעם חלק ממסלול נמצא. המסלול נמצא מתחתיו איפה שהזיתים בעצם. הזיתים אתה רואה... מחוץ לגדר. מחוץ לגדר, כן. אבל גם המסלול הוא לא באמת מבנה, זה פשוט פלטה שאישרו אותה. לא, זה לא מבוסס על כתובים במובן הזה שאין, יוספוס לא אמר הורדוס בנה מסלול הלוויה, אבל אתה כן רואה שיש לך שם שטח שהוכשר, במובן שלפעמים חצבו את הסלע הטבעי ולפעמים בנו טרסות שמיישרות אותו, וזה לא, וסגנון הבנייה הוא כן הרודיאני. בכיף, בוודאי. בואו מפה, זה קצת יותר קל. אני רואה שיש לנו... בסדר, שלולית קטנה בדרך, נראה לי שאני אהיה בסדר. אז בעצם התחלתי לגעת טיפה בהיסטוריה, וזה נקודה טובה דווקא לדבר טיפה על ההיסטוריה, ולמה דווקא כאן בעצם. אז בשנת 586 נחרב הבית הראשון, ובאופן רשמי לפי ספרי ההיסטוריה, תקופת הברזל מסתיימת, ואנחנו נכנסים לתקופה הפרסית במרחב. אבל עוד פעם, אני כארכיאולוג, החבר'ה לא קראו את הספר, הם לא יודעים שעכשיו אני אמור לקרוא להם פרסים, אני עדיין אראה, כשאני אחפור כפרים ומקומות לאורך המרחב הזה, את התרבות החומרית, אותו דבר. וככה זה ממשיך בערך 200 שנה, נכון, לפעמים בערי החוף אנחנו רואים בנייה טיפה אחרת כמו בדור, ולפעמים אנחנו מוצאים איזושהי קריית ממשל פרסית כמו הארמון ברמת רחל, אבל סך הכל, אם אני אדבר איתכם על המאה הרביעית, המאה השלישית לפני הספירה, אנחנו עדיין באותו עולם של נקרא לזה התנ"ך. ואז בעצם קצת אחרי אלכסנדר, לאט לאט אנחנו מתחילים לראות שהתרבות היוונית מתחילה לחלחל למרחב. אז זה לא שהם מתחילים לבנות פה בכפרים בעמודים יונים וקורינטים, אבל אנחנו רואים שהקרמיקה משתנה טיפה, אנחנו רואים שמבנה הבית מבית ארבעת המרחבים, הבית הקלאסי של תקופת הברזל, מתחיל טיפה להשתנות, אבל הכל לאט לאט, למעט המרכזים העירוניים, כלומר האליטה מתחילה לאמץ כבר תרבות יוונית יותר, ואז אנחנו נכנסים לכל הג'אז של חנוכה,
כי בשעה מסוים האליטה הירושלמית מתייבנת מאוד, יש קבוצה שלא אוהבת את זה, קוראים לה החשמונאים או המכבים, הם מתחילים איזשהו מרד בשנת 167 לפני הספירה, ואז קורה דבר מעניין. כי לאט לאט מאיזשהו מרד שהם לא מבינים מה קורה, מתגבשת לה איזושהי אוטונומיה, ואז איזושהי ממש ממלכה ומדינה עם כל המוסדות הפוליטיים שהדבר הזה אומר. אבל גם החשמונאים עצמם משתנים. אם בתחילת הדרך אנחנו יכולים לדבר על משהו כמו מפלגת ש"ס רק עם צבא גדול, אבל משהו שמאוד מאוד מתנגד לשינוי, מנסה תמיד לדחוף החוצה, בסוף הדרך זה כבר נהיה משחקי הכס. כלומר, הם מתחילים להרוג אחד את השני, להיות מעורבבים יפה יפה בכל הבלגן הגיאופוליטי של מזרח אגן הים התיכון, עם קליאופטרה ומרקוס אנטוניוס וכאלו וכאלו, ובעצם מאמצים הלכה למעשה הרבה מהדפוסים של תרבות רומא. ובגלל זה כשאנחנו נחפור את הארמונות שלהם לדוגמה ביריחו, אנחנו נמצא שם עמודים דוריים, אנחנו נמצא שם בעצם תרבות גנים שהיא מהווה איזשהו שילוב בין התרבות הפרסית עם פרדסים ותעלות מים וגני הליכה לבין התרבות היוונית. יש לנו פביליון דורי מאוד מאוד יפה, ואנחנו רואים כבר שהדברים מתחילים ללבוש צורה, אבל עוד פעם, אנחנו מדברים על המשפחה החשמונאית, המשפחה הכי עשירה, אולי עוד כמה משפחות כאלה בירושלים, וזהו פחות או יותר. מבחינה אדריכלית, המרכז השפעה שהשפיע הכי הרבה על המשפחה החשמונאית זו העיר אלכסנדריה, שאלכסנדר הגדול ייסד. והעיר אלכסנדריה, כשאני אומר שהיא מרכז תרבותי, הכוונה היא שעם כל כמה שביוון המציאו את כל שלושת הסדרים, הם לקחו את זה והתחילו לשנות אותם טיפה, באופן שכשאתה בוחן את אופי הגילוף, את הזוויות, אז יש לזה כבר איזושהי חותמת אלכסנדרינית. ואחד הדברים היותר מובהקים לתרבות של אלכסנדריה זה השימוש בסדר הדורי. מעט מאוד סדר יוני וכמעט בלי סדר קורינטי. ובעצם ארץ ישראל בשנת 50 לפני הספירה, אנחנו מוצאים שיש פה רק סדרים דורים ומעט יונים וכמעט אין קורינטים. עכשיו למה זה? אחת הטענות היא שבשלב הזה הסדרים האלה כבר לא היו פגאנים כל כך. למה אני מתכוון? כשביוון השימוש היחידי שבסדרים האלה היה רק למקדשים, אז היהודים לא יאמצו את זה, כי זה פגאני מדי. לאט לאט אנחנו רואים שהארכיטקטורה הזו עוברת תהליך של חילון, הופכת חילונית יותר. ואז אנחנו רואים שלא רק מקדשים נבנים ככה, אלא גם ספריות, בתי מועצה עירוניים, העשירים באותם ערים לפעמים מכניסים את זה אל חצרות הבתים הפרטיים שלהם, ואז ליהודים כבר יש פחות בעיה להשתמש בזה, אבל, וזה המאפיין אולי הכי חשוב, בשום שלב אין פה העתקה מוחלטת. ביהודה תמיד מאמצים דברים, אבל לא עושים העתקה. כלומר, אם ביוון, במטופות אמרנו שתופענה דמויות, אז ביהודה זה יהיה חלק. אם בסדר האיתור לפעמים אתה אוהב להכניס ראשים של שור, אלמנט מאוד מאוד פגני כחלק מהפולחן הפגני, ביהודה לא, אולי יש שם איזשהו דגם גיאומטרי כלשהו. ובגלל זה אנחנו לפחות בתקופה החשמונאית יודעים שמי שבנה את זה היה יהודי וקיבל הוראות מיהודי. וכשאני אומר יהודי אני מדבר על עליי כארכיאולוג, אני לא יודע אם הם קראו בתנ"ך, אני לא יודע אם הם שמרו כשר, אני כן יודע שהם בחרו לבנות טיפה אחרת, וזה מה שמאפיין אותם כקבוצה במרחב. פסט פורוורד, אנחנו מתקרבים לשנת 37 לפני הספירה, 40 לפני הספירה, המשפחה ההרודיאנית מתחילה לעלות לחוזק. המשפחה ההרודיאנית, אנטיפטרוס, אביו של הורדוס, גובה מיסים, צמחה באדומיה, עם שאחד המלכים החשמונאים כובש ומגייר בכוח. אמא שלו היא נסיכה נבטית בשם קיפרוס. בעצם, מי זה ההורדוס הזה שבא לנו פתאום? לא בדיוק זרע דוד למתקטננים בינינו, אבל חשוב להדגיש שהוא נתפס כיהודי. למה? כי חז"ל וכל הכתובים אהבו להיכנס בו יפה יפה, ואם מישהו בתקופה ההיא היה תופס את הורדוס כלא יהודי, כבר היינו שומעים על זה. אוקיי? בשום שלב לא אומרים את זה. והוא בעצם ככה פועל גאון פוליטי,
הישרדותי, פועל, מנסה למצוא את האופטימום שבין רומא לבין יוון, לבין להשיג לגיטימיות לשלטון בעיני העם, לבין להרוג את כל מי שבא לו לא טוב בעין, והוא מצליח יפה יפה. בשנת 40 לפני הספירה, בעצם הוא מתחיל איזשהו קרב עם הגדול החשמונאים אנטיגונוס שעדיין נשאר ומנסה להרוג אותו, והוא מנהל קרב ונוסע מירושלים, שאנחנו רואים שם, לפטרה. ואז בעצם בשלב הזה, כאן, ממש בגבעה הזו, יוספוס מספר לנו שבמהלך הקרב המנוסע הזה, הורדוס וכל הפמליה שלו, הכרכרה של אמא שלו, כל הדברים האלה, נלחמים כאן בחשמונאים. אמא שלו כמעט מקפחת את חייה כאן, ובעצם הם מצליחים באור שיניהם להיחלץ אותם, הוא שולח לנבטים בפטרה והולך לרומא, מבקש מהסנאט, בואו, אני אהיה מלך על יהודה בשם רומא, מלך קליינט. הם אומרים לו, בטח, אח שלנו, איזה כיף שבאת. אנחנו לא ניתן לך אפילו סכין קטנה לעזור לך ולא חייל אחד. אם לחמת את דרכך בפועל לכס המלוכה, יש לך את ברכתנו. שלוש שנים של מלחמות, בשנת 37 הורדוס עולה לחס השלטון באופן יציב וטוב. עכשיו, הוא משאיר חותם שלא ימחה מבחינת התרבות החומרית בכל 30 שנות מלוכתו פחות או יותר, ובונה לעצמו משהו כמו 12 ארמונות, בונה ערים, מחדש דרכים, היקף בנייה שרק בעת המודרנית בעצם אנחנו נגיע לרמות בנייה כאלה על פני טווח זמן קצר כל כך. הרודיון. אז אמרנו שהסיבה הסימבולית היא שכאן התנהל קרב המלוכה. מאידך, הרודיון מהווה איזשהו אתר גבול. אתר גבול בין יהודה לבין, איך קוראים לאזור הזה מדרום ליהודה בתקופה הזו? אדומיה. נכון. בעצם כולם יהודים בשלב הזה, אבל עדיין מדובר בשתי קבוצות שונות. אפשר להגיד הפועל ומכבי כזה. אדומיה זה יהודים. תח סוגריים, אדום המקראית בעבר הירדן, בשלב מסוים עם הגלות, הארץ מתרוקנת מיושביה, הנבטים מגיעים, ערב הסעודי דוחפים את האוכלוסייה שיושבת שם להתיישב כאן, ואז אדומיה זה השם היווני שניתן לכל המרחב של חברון, מרשה, אשקלון, באר שבע, כל המשולש הזה פחות או יותר זה אדומיה, והרודיון היא איזשהו אתר גבול בין מכבי להפועל, וכל אתר גבול עד היום בעצם מצד אחד מסמן גבול, מצד שני הוא גשר. הוא גשר של חילוף, של כלכלה, של תרבות, ובעצם כשהורדוס בונה איזושהי קריה אדמיניסטרטיבית ענקית מתחתנו, נסחפה כולה לצערנו, יכול להיות שהוא גם בעצם תופר יחד את אדומיה ואת יהודיה. סיבה שלישית, אמרנו סיבה, אז יש לנו סיבה גיאוגרפית, יש לנו סיבה היסטורית. סיבה שלישית זה הורדוס עצמו שלא מעט אנשים רוצים להוריד לו את הראש, והוא צריך איזשהו ארמון שיהיה מרחק של כמה שעות מירושלים, לא מצדה יומיים שלושה, לא מכבר בצד השני של ים המלח, משהו שיכול לברוח אליו. ואנחנו נראה לאורך הסיור הזה שזה שהוא בנה ארמון קרוב כל כך לירושלים, אפשר לו להביא את אומני האבן מירושלים, ובעצם זה הארמון המפואר ביותר שנמצא מחוץ לעיר, מכל הארמונות שהורדוס בנה. ואנחנו מבינים שהמקום הזה היה יקר לו, א', כי אמרנו, הוא בנוי פה 30 שנה פחות או יותר, כמו איזה ניקול ריידמן במאושרות, פעם בחמש שנים, עושה מחדש את הקיר, מוסיף שם, עושה, זה אתר חי. וגם זה אתר היחידי שהוא קורא לו על שמו. הורדוס אוהב לחלק, זה המתנה הכי טובה שהוא אוהב לתת לחברים שלו, לקרוא אתרים על שמם. יש לנו את האנטוניה המצודה ליד הר הבית על שם מרקוס אנטוניוס, יש לנו את כל האתרים החשמונאים לפני, הורקניה על שם יוחנן הורקנוס, אלכסנדריון, סרטבה על שם אלכסנדר ינאי. אין לנו אתרים... וטבריה היא אחרי הורדוס, טיבריוס, זה הבן שלו לדעתי מקים, אם אני זוכר נכון, ארכילאיס או פיליפוס. פיליפוס. אבל כן, אם אנחנו נסתכל על רשימת השמות, בנמל קיסריה יש שני מגדלים, דרוסוס על שם האח של... לא משנה, יש המון. אין לנו עוד הרודיון. אין לנו עוד אתרים על שם הורדוס, למעט זה. וגם, הכי חשוב פה הוא בוחר להיקבר, מה יותר חשוב מזה? אז זה למה הרודיון. אנחנו נעשה אולי סקירה גיאוגרפית למעלה, אם תרצו. אני רק אגיד שגם מבחינת מיקום, אז רואים את ירושלים יפה, את המגדלים של הרכסים המזרחיים, אטור, אוגוסטה ויקטוריה והר הצופים.
מכאן ביום קצת יותר יפה, אבל לא ביום הכי יפה בשנה, היינו רואים גם את סרטבה ואת מכבר בצד השני, בערך ממולנו בצד השני של ים המלח. כלומר, יש לנו פה גם אלמנטים של תקשורת בין אתרים, כי מכבר רואה גם את מצדה ואת קיפרוס ודוק מעל יריחו ואת אורקניה. כלומר, המיקום הזה בא להורדוס טוב מהמון המון המון סיבות. איפה אנחנו נמצאים? חלפנו ליד התיאטרון, אנחנו נעבור בו אחר כך. אנחנו נמצאים לרגלי גרם המדרגות המונומנטלי שאנחנו הולכים לעלות בו עכשיו כדי להיכנס לארמון ההר. אני רק אגיד, ואת זה אני ארחיב על זה כשנהיה במקום טיפה יותר מוגן מרוח, אבל אתם רואים פה שאני עומד בעצם על איזשהו קיר שרץ ככה. כולם רואים את זה? זה המסד של גרם המדרגות הקדום. אנחנו נדבר עליו. בשלב מסוים הורדוס מתקן פה את כל הצירים של האתר הענק הזה כדי שהכל יהיה על המעלה. אוקיי? אז זה המסד של גרם המדרגות הקדום שנדבר עליו. אנחנו רואים שבשלב מסוים הוא מסיט, הכניסה כנראה אותה כניסה, אבל הוא מסיט את גרם המדרגות טיפה. כי הוא יכול. סתם, שאלה הכי מעניינת. אנחנו נדבר על זה, פשוט אני רואה שאתם כבר מתחילים להצטפד. וזה גרם המדרגות שנבנה אחר כך. יאללה, בואו נתחיל לעלות בו, הוא המון המון מדרגות, אנחנו נעשה... שיטת הסלמי, עלינו שליש. שיטת הסלמי, כל פעם... ועכשיו נהיה טיפה יותר מוגנים מרוח. אז בעצם בעמוד הראשון אני הבאתי ככה את הקטעים, גם שמתארים את המנוסה של הורדוס, ומה שחשוב לנו שם זה שיוספוס מתאר לנו את המרחק 60 ריס מהעיר, 12 קילומטרים פחות או יותר, שזה פחות או יותר המרחק באמת מירושלים של ימי הבית השני. ואם הייתי מבקש מכם להסתכל על הקיר הזה, איזה אבן או שתי אבנים הייתם מצביעים עליהם ואומרים, אוקיי, אתם מוזרות יותר מאחרות? אז לא צור, בצורה שלהם, פחות ב... נכון, שמה יש באבן הזו? נראה כמו עמוד, יותר את עמוד. נכון, אז התאריך של עמוד, הבסיס של עמוד. יפה, אז קודם כל, זה היה תרגיל קטן, אני דורש מכם לפתוח את העיניים בסיור הזה. אני אדבר המון, אל תדאגו. לא, זה אנחנו עדיין במסד של גרם המדרגות, זה רודיאני. ובעצם מה שקורה פה, אנחנו רואים פריט, עכשיו, חלק אמרו בסיס, חלק אמרו כותרת, כולם צודקים, כי זה פריט שסיטוטו לא הושלם. אוקיי? ואם תסתכלו טוב, רואים שיש פה גם חוליית עמוד שתקועה בקיר. ולמה זה מעניין אותי בעצם להסתכל עכשיו על פריט שסיטוטו לא הושלם? אין תשובות לא נכונות, הכל בסדר, יאללה, להתעורר. למה הוא לא הושלם? למה הוא לא הושלם? כי הוא לא הצליח, לא היה לו חלק מה שהם רצו. אוקיי. אז יכול להיות שהיה פאק, יכול להיות שהסטת לא מקצועי, יכול להיות שזה סתם עודף, ואז ברגע שהם ראו, הם הביאו מהמחצבה 30, אבל בסוף היו צריכים 28, ובגלל זה השאירו פה אחד ופשוט שילבו אותו בקיר. למה זה מעניין אותי בתור ארכיאולוג? אפשר אולי לתארך, נכון מאוד, ומה עוד? תחשבו על הרגל השלישית, אמרתי קודם, יהיה לנו רגל היסטורית, יהיה לנו רגל של אדריכלות ואיתור, ויהיה לנו רגל של? נכון, מכני, טכני, של שיטות עבודה. בעצם, אנחנו כארכיאולוגים, מאוד מעניין אותנו להבין איך עשו את הדברים, כי זה משליך על דינמיקה, על כלכלה, על קשרים תרבותיים. והרבה פעמים אנחנו בבעיה, כשאתה מגיע למבנה שכולו כבר בנוי גמור חתום, אתה לא יודע למשל, אם את הכותרות ייצרו בסדנה מקצוענית בעיר, איפה שהרב אומן קם בבוקר, שותה אספרסו ורק ב-11 ניגש לסטט, או שבעצם זה היה כאן בארמון, אולי זה היה במחצבה, וכשאני מוצא פריטים שסיטוטם לא הושלם, אני מבין שהגימור, השלב האחרון של הסיטוט התרחש כאן. אני לא יודע איפה, אם ככה חצבו את זה במחצבה והביאו לכאן, אני לא יודע אם הביאו לכאן אבנים ומאפס סיטטו אותם כאן בשטח הארמון, אבל אני יודע שהפיניש התרחש כאן. אני יודע גם שדברים אחרים קרו, לפי כתובים ששרדו לנו מהעת ההיא, אנחנו יודעים למשל שבפסיפסים,
כשיש לך אמבלמה, כשיש לך פסיפס עם תמונה קטנה בתוכו שהיא מאוד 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 מושקעת, מאבנים הרבה יותר קטנות, את זה הכינו בסטודיו ונשאו אותו, ואז שיבצו אותו ברצפה הנתונה. ממש בן אדם עשיר יכול היה לבוא ולבחור כביכול מה הוא משבץ ברצפת הטרקלין שלו. וכאן אנחנו יודעים שלא זו השיטה, שהגימור היה בהרודיון. דבר נוסף, אנחנו יודעים באמת, ואת זה אנחנו לא חוכמה, עוד נראה, שיש פה כנראה עיסוק של אדריכלות ואיתור גרקו-רומים. אבל דבר שלישי, אני רוצה באמת שנבין איפה אנחנו. אז עלינו במסד גרם המדרגות הקדום, אמרנו, גרם המדרגות, אמרנו שיש אחד קדום יותר שרץ לידינו. עברנו את התיאטרון, עברנו את מתחם קבר הורדוס, שאנחנו נסיים בו את הסיור שלנו ועוד נחזור אליו. אנחנו רואים שיש פה עכשיו קצת עבודות שיפוץ בעצם לאיזשהו קיר תמך הרודיאני שהיה מעל מתחם קבר הורדוס כדי לוודא שכל מילויי האפר המלאכותי לא יקרסו על מבנה הקבר. ועכשיו, כמו הורדוס עצמו, כמו מלאכים, אנחנו נעלה עוד פרוסה בסלמי הזה. אז אם תפתחו בעמוד 4, וזה יהיה קצר, אתם רואים בעצם תוכנית של ארמון ההר, ורואים שני קווים שמגיעים, נכנסים אליו ב-45 מעלות מכיוון צפון מזרח, הנה אני מצביע על זה פה. שני הקווים האלה מסמנים בעצם את שני הקירות הללו, כי הם מהווים את פרוסדור הקשתות שנכנס אל ארמון ההר. ונכון שאמרנו שהורדוס תיקן בשלב מסוים את הזוויות, הוא רצה את הפרוסדור הזה בול ב-45 מעלות אל תוך הארמון. אם תשימו לב, הקווים האלה מתחברים בדיוק באמצע שבין המגדל הצפוני למגדל המזרחי. 45 מעלות. תגידו, אחי, מה אכפת לך? 10 מעלות לכאן או לכאן, מי שמע? וזה הדבר הגיוני. כשאנחנו אומרים, הרודיון הייתה האתר שהורדוס היה לו הכי אכפת ממנו, כל האתר הזה בנוי על אותה מערכת צירים. אם היום אני אפתח בפוטושופ או ב-GIS את כל תוכנית הרודיון רבתי, אני אראה שכל הרודיון תחתית והרודיון עילית מסונכרנות ביחד לפי רוחות השמיים. בהרודיון עילית יש לנו 4 מגדלים, מזרחי, גדול ועוד 3 חצאי מגדלים בהיקף שמסודרים על המעלה לפי רוחות השמיים. והורדוס כאלה, מלך לא רצה לעשות חצי עבודה. עכשיו, הפרוסדור הזה, דבר ראשון הוא מרשים מאוד. הקצות היו עד למטה? לא, רגע, אתה תמיד שואל את השאלות הנכונות. זה נהדר. זה לא צפון דרום. אנחנו עכשיו בדיוק מצפון מזרח. כאילו, אם תסתכל על זה, זה בא מצפון מזרח בול. 45 מעלות. יש לנו פה השתמרות מדהימה, כל מה שאתם... הוא כמעט מיושר. בהינתן שאין להם מכשור מודרני, הצלב של המגדלים כמעט מיושר צפון דרום. בעצם אתם רואים בתוכנית הזאת את חץ הצפון המגנטי, ואתם רואים שסך הכל הם לא טעו בהרבה, גם אם זה לא עכשיו איזה פירמידה מצרית שהיא על רבע מעלה לכאן או לכאן. בול. הפרוסדור הזה הוא אחד המבנים המרשימים שנתגלו בישראל בשנים האחרונות, בעיקר בגלל ההשתמרות שלו. עשרות מטרים, כל מה שאתם רואים, אין פה שחזור, יש פה רק שימור, וכל מה שאתם רואים היה בעת העתיקה, למעט שתי קורות העץ האלו, שהם איזושהי תמיכה מודרנית, כדי שהמהנדסים ייתנו אישור לקהל לעבור פה. איזה יופי, איזה נהדר. מה שבעצם קורה, יש לנו פה שני קירות ענק, והיינו צריכים להעביר ביניהם קשתות, כדי שהם לא יקרסו אחד על השני, בגלל המילוי המלאכותי שנמצא משני הצדדים שלהם. יש לנו פה 3 סטים, 3 מערכות של קשתות. המערכת העליונה, שזה כל מה שמעלינו.
המערכת האמצעית שעל גבה עבר גרם המדרגות, ואפשר לראות אותה מציצה. כשתעלו במדרגות אתם תראו אותם, ואתם תראו שהקשתות מסונכרנות אחת עם השנייה. ויש עוד מערכת שלישית שנמצאת מתחת, שהיא בבסיס הקיר על גבי סלע האם. המקום הזה נהדר, אפשר לראות אפילו המון המון, אתם רואים למשל שם בטיח שסביב האבן את סימני הידיים אפילו של הפועלים ההרודיאנים שהם מרחו את הטיח על גבי האבן. אבל אני שיקרתי לכם ואמרתי קודם, מעבר יעל המלך, והורדוס לא עבר פה יום אחד מימיו. איך אני יודע? יאללה, תתחילו. אין תשובות לא נכונות, אמרתי. שאלתי, שלשום. זה לא באמת יעל המלך כמו הורדוס. הורדוס לא יעבור בחדר שאין בו טיח, שאין בו פרסקאות. זה לא הארמון שהוא רצה לבנות. אנחנו בעצם יודעים, משערים, יודעים, חצוף שכמותי, שהעסק הזה לא היה פעיל אף פעם. כשאני הצטרפתי למשלחת החפירות בדיוק המקום הזה נחפר ב-2014, וכל המילוי האדיר הזה, מילוי באמת אדיר, הוציא שניים שלושה עד לקרמיקה, לחרסים. בארכיאולוגית זה כלום. כשאני אחפור מילוי כזה בירושלים, אני אוציא קונטיינר של ממצאים. ופה כלום. מה זה מלמד אותי בתור ארכיאולוג? שבעצם המילוי הזה קרה בבת אחת. בשלב מסוים הם החליטו למלא את הכל בחול. למה? כי אם זה היה קורה לאט לאט כמו בתל ארכיאולוגי ולמישהו היה נשבר כד, נופל מטבע, היינו מוצאים את הממצא הקטן משוחף בתוכו. ברגע שאני חופר את הכל והוא כמעט, אנחנו קוראים לזה סטרילי, כמעט נקי מממצא, אני מבין שכל החול נשפך בבת אחת. ולא היה זמן לממצאים הקטנים להצטבר. למה? התשובה נמצאת באזור הזה, איפה שאני עומד. על מה אני עומד? אני עומד על מזוזת הפתח המקורי של פרוסדור הקשתות. כלומר, אני אבקש מכם עכשיו להתעלם משני הקירות שפה בצד. במקור, עלית על מסד חיצוני, הגעת לכאן, וכאן היה איזשהו פתח גדול מאוד. רואים את זה לפי האבן הטובה כאן, אמרתי לפתוח, ובצד שני את העיניים. רואים שהאבנים פה בסיטוט גזית הרבה יותר טוב מהאבנים האלו שהן מוקצעות רק באופן חלקי. אוקיי, וכאן זה נכנס לתוך המנהרה. למה? כדי שבעצם שם בניתי מסד, פה נכנסתי למנהרה, ככה שהשיפוע של גרם המדרגות יהיה כזה שאפשר להשתמש בו ברמה יומיומית. איפה הבעיות מתחילות? מולי או מאחוריי? אתם רואים את הקיר בעצם של דלת הכניסה? מה הבעיה איתו? אתם רואים את הפס הזה שיש פה כאילו איזשהו קיר? הוא עקום נורא, נכון? כן, גם פה, מאחוריי, אתם רואים את הפס הזה, הקיר המקורי, הוא עקום נורא. כל העסק הזה, רעיון אדיר, נרחב, יקר בטירוף, שיצא לפועל כמעט במלואו, היה קצת שייקי והתחיל להתמוטט להם תוך כדי תנועה. והם הבינו ש... הנה, אתם רואים בעצם שיש פה איזשהו קו אבנים ישר. אם תתעלמו, אמרתי, אם תתעלמו רגע מכל מה שקורה כאן מהאבנים הקטנות האלה, ותסתכלו רק על אבני הגזית הגדולות, אתם רואים שיש קו אבנים שהוא לגמרי עקום. בעצם אם אני, תסתכלו עליי איפה שאני עומד, אתם רואים שהמזוזה ישרה, הייתם מצפים שהקיר שלה יימשך ככה, נכון? בקו כזה, ואתם רואים מאידך שהקיר כאן נוטה לשם, החוצה. זה בגלל המשקל מה שיש כאן. כן, זה אומר ש... זה מרמז על התחלה של איזה קשר. לא במקרה הזה, כי אם תסתכל פה על הקו, הוא עקום מדי. קשת, היא תיבנה על גבי משהו ישר, ואז תהיה לה נקודת התפרצות, ואתה תזהה את הסיבוב באופן, כמו הקשתות כאן למשל. אתה רואה שיש חקיר ישר, בשעה מסוים יוצאת קשת. זמון של מתי בכלל נשפך המילוי המלאכותי, אבל הם מחליטים לסתום את פרוסדור הקשתות ולהעביר גרם מדרגות חדש, נוסף, שלישי. כי אמרנו, היה את העקום הראשוני, ואז היה את תיקון הצירים של פרוסדור הקשתות. וזה הסיפור של שני הקירות שאתם רואים פה משני הצדדים. שני הקירות האלה בעצם אנחנו חפרנו את הליבה של המסד של הגרם השלישי. עכשיו אני אסביר. תדמיינו שכל אבני השדה הקטנות האלה שנמצאים משני הצדדים,
היו גם כאן. כל זה בעצם מהווה איזשהו מסד, והגרם השלישי עלה מעל, ופשוט לא השתמר לנו, נסחף כולו. מעל גובה ההשתמרות, בעצם טיפס על גבי השפיכה, האפר המלאכותי, עד ראש הקירות בצד שני. אוקיי, יפה. אתה... יפה, אז אנחנו מדברים פה על איזה גרם מדרגות של האינקה כזה, נכון? משהו, משהו כזה, וזה באמת גרם מדרגות לא כל כך שמיש, אנחנו קוראים לו גרם מדרגות טקסי. ההסבר שלנו, ופה אני נכנס לתיארוכים קצת, אמרנו שארמון ההר התחיל להיבנות בשנת 30 לפני הספירה קודם. מה הייתה הכניסה המקורית שלו? עד היום אנחנו לא יודעים. לא יודעים. חיפשנו, חפרנו, היה את הגרם הקדום, חיפשנו אולי הוא מגיע לאיזושהי דלת למטה, חפורה, ירדנו ממש למטה, לא יודעים. ואז, אחרי שנת 15, הורדוס מחליט לשפוך את כל האפר המלאכותי הזה. כלומר, היום הרודיון, האייקון הכי גדול זה התל המלאכותי, אבל אנחנו מבינים שבעצם רק לקראת סוף ימיו של הורדוס, כנראה ב-10 לפני הספירה, הוא בכלל מחליט לשפוך את זה. לפני זה, זה כנראה היה כמו איזו עתירה של דרקולה כזה, איזה מין מבנה ענק, ואנחנו נדבר מאיפה בא לו הרעיון למבנה המוזר הזה. ואז, עם שפיכת האפר המלאכותי, בונים את פרוסדור הקשתות. אנחנו ב-10 לפני הספירה, אפילו קצת אחרי כנראה, כי הבנייה לקחה כמה שנים עד שזה יתקלקל להם. כלומר, הורדוס נפטר ב-4 לפני הספירה. איפשהו בין 10 קצת אחרי ל-4, העסק הזה מתקלקל, ואז הורדוס אומר כבר, יאללה, אחריי המבול. הוא בעצם נועל את הארמון הזה, בונה את הגרם הזה, הטקסי, המונומנטלי, אבל המאוד לא כיפי לעלייה, ממש לפני הסוף, הוא אומר, יאללה, שיעשו אחריי, ירצו, יבנו כניסה מצד שני, מבחינתי שיעשו את זה. אני סוגר את זה ככה, שיהיה הכי יפה. תגידו לי, אבל אסף, איך אתה יודע? יאללה, בסדר, אז מצאתם פה המון אבנים, מה? ופה נכנס לעזרתנו בחוריקו, איך קוראים אותו? יוספוס פלביוס. בעמוד הראשון, בתיאורים של, אני מקווה שהבאתי את זה, פתאום אני לרגע לא בטוח. הנה, הרודיון במבוא השני, תיאור המבנים במתחם, בפסקה הראשונה, 324, זו גבעה המתרוממת בנחת לגובה עשוי בידיים, כלומר תל מלאכותי, עד שבהיקפה צורתה היא צורת שד, ונתחלקה חלקים חלקים על ידי מגדלים עגולים. העלייה אל המבצר היא ישרה, בנויה מדרגות חלקות עד 200 במספר. כלומר, יוספוס יושב בירושלים, רואה גרם מדרגות שעולה להר. הוא לא רואה פרוזדור, הוא לא רואה מדרגות חלקות שמתישהו נעלמות ומופיעות כמעיין וכל מיני דברים, לא. הוא מתאר לנו גרם המדרגות, וכנראה שזה גרם המדרגות הזה שהוא מדבר עליו. אבל אם נקפוץ לקטע הבא, אתם תראו שהקטע הבא מיוספוס מתאר את אותו דבר בדיוק, אבל מספר אחר. אתם תראו שכאילו בסוף פסוק 420, הוא מתאר את התל, על אף היותו מעשה ידי אדם, בנה בעלייה לראשו מערכת מדרגות, 200 במספר, משיש בוהק בלובנו. יעני, לא זו אף זו שהגרם היה לבן וגדול ונראה מירושלים, היה עשוי שיש. נכון או לא נכון? למה לא נכון? לא היה שיש. לא היה, יפה. כל הכבוד. כל הכבוד, כל הכבוד. אני מאוד מרוצה מכם כיתה, סמיילי מהמורה. מה שקורה פה זה דווקא, ופה אני נכנסתי פה לפילולוגיה, הקטע הראשון מובא מקדמוניות היהודים, והקטע השני מובא ממלחמות היהודים. שני הספרים הכי חשובים שיוספוס השאיר לנו, או ששרדו מבין, שרדו ארבעה, השניים האחרים פחות מעניינים. ופה אנחנו צריכים להבין שנייה את הדינמיקה של הספרים האלה. יוספוס, יוסף בן מתתיהו, הסיפור שלו מוכר, כהן, עבר צד אחרי הקרב ביודפת, כדי לספר את סיפור העם היהודי אחרי שזה ייכחד. את מלחמות היהודים, הספר שמובא פה שני דווקא, הוא כותב קודם. הוא כותב ברומא, כנראה סמוך מאוד אחרי שהמרד נגמר, איפשהו בין 70 ל-80, 85 לספירה. זו הסיבה אגב שהספר הזה, הנוצרים מאוד אוהבים אותו, כי ספר אחר נכתב בדיוק באותם שנים, הבשורה על פי מרקוס. אבל כנראה היו לו אסיסטנטים, דוברי יוונית,
כי הספר מלחמות היהודים כתוב כולו ביוונית הומרית. היוונית הכי מליצית, הכי גבוהה, הכי מורכבת לכתיבה. כמו שהומרוס כתב את האיליאדה והאודיסאה. זו יוונית שאנחנו, תחשבו על הפסוק הכי קשה להבנה בתנך, שיר השירים, פי אלף, תהילים, כפול 5,000 ועוד זה, זה היוונית הזו. מאידך זו לא היוונית שיוספוס דיבר. בתור בן אדם שגר במזרח, בירושלים, כהן, הוא ידע מאוד טוב ארמית, הבין עברית, סבבה. הוא דיבר יוונית, מה שאנחנו קוראים לה קוינה, של האימפריה כולה. לא יוונית תומרית מליצית מ-500 לפני הספירה. אז האסיסטנטים שלו כן דיברו את זה, והם עזרו לו לכתוב. וכשהוא אמר, היה שם גרם מדרגות מאוד גדול, מאבן לבנה ויפה, מה הבחור יווני מבין מזה? שיש. כי הוא מכיר את הפרטנון. מאידך, קדמוניות היהודים, יוספוס כתב בעצמו. למה? כי אנחנו פתאום רואים דאונגרייד בשפה ליוונית קוינה. פתאום אנחנו רואים אבל שהתיאור, גם אם הוא פחות מליצי, הרבה יותר מדויק. ופה אנחנו כבר רואים אבן לבנה. כי מה יוספוס, כשהוא יושב ברומא, בספריות, במחופות שיש, הוא מבין היטב מה היה ובעיקר מה לא היה ביהודה. וזהו, אז גרם המדרגות הזה, והפרוסדור הקשתות הזה, יחד גם עם המפעל ההנדסי האדיר הזה, בעצם עוזר לנו להבין יותר טוב את יוספוס ואת הדינמיקה של הכתבים שלו, וזה ממש מגניב. הוא כנראה רע. למה לא, בעצם? יוספוס נולד פחות או יותר עם מותו של לורדוס, אולי טיפה אחרי אפילו, בשנת 10-20 לספירה. כלומר, כשיוספוס נולד, הרודיון כבר עומדת על טילה. כן. לספירה. נכון. הוא לא נולד בתקופה של לורדוס. נכון, הוא... הוא נולד אולי, בסביבות גילה... לא התכוונתי שיוספוס... לא התכוונתי שיוספוס עבר בגרם המדרגות בפרוזדור הקשתות, אבל... לא, יוספוס היה גר גם בירושלים, הוא בא ממשפחה ירושלמית, הוא היה מפקד המרד בגליל. אבל אנחנו יודעים שהוא היה כהן גם, כלומר, הוא הכיר את עבודת המקדש, וגם יהודה בתקופה שיוספוס גר, היא הייתה בפריחה כלכלית משוגעת, ושלושת הרגלים בעצם כבר הייתה רשת דרכים. יש לנו, אנחנו יודעים שקרוב למיליון עולים הגיעו בכל רגל להר הבית, כלומר, כל יהודי הגליל, סביר שכל מי שהיה בירושלים ראה את זה על קו האופק. מעבר... אז פה כנראה, קודם כל, טוב, זה כבר אנחנו מתפלפלים. תחשוב על יהודה בתקופה שלפני זיהום האוויר. סתם לדוגמה, לסבר את האוזן, חבר שלי ממעוז חיים, יש שם את היומנים של סבא שלו שהקימו, הם היו רואים במשך 150 יום את החרמון ממעוז חיים. היום זה 3 פעמים, 4 פעמים בשנה. המאה ה-20 הביאה איתה עננות אבק שלא עוזבות אותנו. הראות הייתה הרבה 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 יותר טובה, ולצערנו, תחשבו על הימים הצלולים פה, זה כנראה היה היום הרגיל ביהודה של אז מבחינת ראות. אני רוצה לטייל גם בזמנים עברו לסביבה. נכון, ובעיקר... אף על פי כן, תראה, יוספוס, אנחנו לא ניכנס, זה סמינר של דני שוורץ עכשיו באוניברסיטה העברית, הכל נכון, אתה צודק, זה טיעון שצריך, יוספוס צריך לקרוא אותו בקריאה ביקורתית, וברור שאני אגיד לך גם שאסור אף פעם להתייחס למינוחי, מספרי ההרוגים שהוא מציין בקרבות, שם זה נופל לסכמה של איך אתה כותב סיפור ביוונית, גם היום, את יוספוס צריך לקרוא בעין ביקורתית, ואין ספק שגם הוא לקח הרבה מהתיאורים שלו, הוא לקח תיאורים של אחרים, של כותבים אחרים, נוהג מקובל בתקופה. במצדה, כמו שאתה אומר, הוא בכלל ראיין חיילים שהיו שם, הוא לא עלה על ההר מימיו, אבל הוא כן היה במחנות ההיקפיים. אבל מאידך, הרודיון בקרבתה לירושלים, מכל הדברים, דווקא סביר להניח שיוספוס הכיר את הסביבה הזו. לפחות עבר פה בחייו, גם אם הוא לא עלה, גם אם הוא לא עבר בפרוזדור הקשתות, התיאורים הפיזיים שהוא מעניק מהימנים מספיק כדי שאנחנו נתפוס אותם ככאלה. עכשיו,
את גרם המדרגות סביר שהוא ראה. אנחנו נמשיך, אני רוצה להמשיך עם הסיור, נתפלפל על זה, אבל סביר שאת גרם המדרגות, כי גם סביר שהוא היה בבית לחם, שהיא בקו אווירי 4 קילומטרים, זה כבר, ותחשוב בסוף שיש לך הר שלם, שכנראה גם היה נטוע בגן, לא משנה, ופתאום אתה רואה את הפס הלבן הישר הזה, סביר שהוא ראה, כי כן. הפרוזדור הוא לא רע, אני רק את הגרם השלישי. התיאור היחידי שיוספוס מביא הוא של הגרם השלישי שרץ למעלה, ובעצם, אוקיי. עכשיו, הערה יותר... הנה, אני אתן לך, בוא, אני אתן לך קורת ניחומים, אתה רואה שהיו קורות גם מעל כל קשת, קורת עץ באתרה, כדי לספוג את היחסים הטכניים בין ההתרחבות והיצירות בין חורף לקיץ. אתם רואים שיש שם קורה? מעל קשת ממש לרוחב. היא עדיין באתרה. מעל כל קשת כזו יש כמה קורות כאלה, את זו השאירו, אבל כל השאר כוסו. מה? כן. אתה מוכן להתייחס לקטע של המילוי? מילוי את זה? אנחנו נ... עוד מעט אנחנו, אני מחזור לזה. עד, אם בסוף הסיור תהיינה שאלות, אני אשמח לענות עליה. טוב, אז ברוכים הבאים להרודיון. סיימנו לעלות בפרוסדור הלא גמור, וזהו חדר הכניסה, ועכשיו אתם אולי מבינים למה אמרתי, שם ההורדוס לא עבר, כי זה לא יעל המלך. וזה חדר שכבר יעל המלך, עם איתורי ציורי הקיר האלו, הפרסקאות. עכשיו, איפה אנחנו נמצאים בתוכנית בעמוד 4? אז אמרנו גרם המדרגות מביא אותנו אל חדר הכניסה שהולך להיפתח לחצר ראשית שאנחנו עוד נדבר עליה תפו תפו מספיק. יש לי מידע מהמשרד של המהנדס. ספרי לי. זה לא הוא המהנדס, אבל זה כבר... קורת עץ עגולה בקיר. נכון. אוקיי, אז בעצם מה ש... איך קוראים לך? הדסה, שלום. מה שהדסה אומרת שהמהנדסים שעבדו פה בעצם כשהם העבירו חלק המודרניים, כן, העבירו חלק מקורות העץ ממש במקומות המקוריים שבהם הורדוס העמיד קורות עץ, כי זה גם הדבר שהכי הגיוני מבחינה הנדסית. טוב, אז חדר הכניסה. חדר הכניסה עטור בציורי קיר, פרסקאות, בסגנון הפומפיאני השני. מה זה אומר? בעצם המחקר המודרני מחלק את ציורי הקיר, המחקר המודרני מזהה איזה שהם 150 שנה שהם ההיידי, השיא של ציורי הקיר הרומיים. לפני זה יש קצת, אחרי זה זה כבר עובר איזה שהם תהליכים של סכמטיזציה ומבחינה איתורית טיפה בנסיגה. ואת כל התקופה הזו הוא מחלק ל4 סגנונות שונים. והמחקר בעיקר מתבסס על פומפי, על העיר פומפי, שבגלל שבשנת 79 הווזוב כיסה אותה לגמרי, קיבלנו את הכל על מגש ונורא קל למיין את הממצא. אז יש לנו את הסגנון הפומפיאני הראשון, השני, השני הבשל, השני המאותר, השלישי, השלישי הבשל, השלישי המאותר, והרביעי. ובעצם מה שטוב לנו שהציורי הקיר האלה מתוארכים היטב, והסגנון הפומפיאני השני בדרך כלל מריץ פאנלים כאלו עד גובה האדם, ומעל זה יש משהו אחר, אנחנו נראה את זה בהמשך, אנחנו לא נדבר על זה עכשיו. ומאוד קל לנו עוד פעם להכניס את האיתור של החדר הזה לשנת 15 לפני הספירה. לא זו אף זו, אנחנו מבינים, אמרנו שהיו המון שלבי שיפוץ בהרודיון לאורך השנים, שבשלב מסוים מערך הכניסות של החדר הזה השתנה. הייתה הכניסה הזו שבוטלה ועכשיו נפתחה מחדש, וגם שם הייתה עוד כניסה שנסתיימה עוד בימי הורדוס. איך אני יודע? כי אני רואה שהפרסקאות רצים עליה. כל הבניות שקרו פה אחר כך במהלך המרידות והתקופה הביזנטית, אף אחד לא השתמש בפרסקאות. כלומר, אנחנו מבינים שהסתימה של הפתח שהיה פה התרחשה עוד בימי הורדוס. עכשיו, אני טיפה מעריך כאן עוד פעם, כי בחוץ עדיין טיפה סגרירי. אז... אני מחזיר אותנו לסרגל הזמנים, בערך בשנת 30 הורדוס מתחיל לבנות את ארמון ההר, אחרי שנת 15, בין 15 ל-10, מחליט לשפוך את המילוי המלאכותי האיקוני,
ואז יש לנו את כל הג'אז עם פרוסדור הקשתות שנבנה, נהרס, נסתם ומריצים את השלישי. ארבע לפני הספירה הורדוס נפטר מאים החיים, והארמון הופך בעצם להיות איזשהו מוצב צבאי קטן. בשנת 66, במרד הגדול של הרומים, מגיעה הנה קבוצה של מורדים, סיכריים, קנאים, name it the way you want, והם מתבצרים כאן, ולפי יוספוס אנחנו מבינים שהרודיון, ביחד עם מחבר וביחד עם מצדה, הם בעצם שלושת המאוזים האחרונים של המרד אחרי חורבן הבית וירושלים בשנת 70. במחבר ובהרודיון המורדים נסוגים, נכנעים, ובמצדה קורה לנו סיפור מצדה. הארמון, לא, לאו דווקא, הארמון עדיין היה ארמון פעיל ברמה כזו או אחרת, היה לך מבנה, המורדים התבצרו פה, הם הגיעו הנה כמה עשרות או מאות לכל הפחות, ואנחנו מזהים את הבנייה של המורדים ברחבי הארמון, ויותר מכך, אנחנו מזהים את מחילות המילוט שלהם. ופה אני עכשיו, עוד משהו שאני אגע בו לאורך הסיור, כל ההר הגדול הזה, עם המילוי המלאכותי, עם הגבעה הטבעית, זה גבינה שוויצרית של מחילות. אנחנו נראה קטע קטן מתוך זה. אחרי המרד הגדול יושב פה עוד פעם חיל מצב רומי. הפעם... רגע, שוויה. חיל המצב הרומי הזה, איך אנחנו יודעים על קיומו? בעיקר מהגרפיטי של חיילים על הפרסקאות של עד מתי נוב 40. ואז בשנת 132 אכן פורץ מרד בר כוכבא עד שנת 135, והרודיון משמשת עוד פעם כאיזשהו מוצב, ולא רק מוצב, אלא אחת מהמפקדות הראשיות של המרד. איך אני יודע את זה? איזה ממצא לא מהרודיון מספר לי על הרודיון במרד בר כוכבא? נכון, שמה, מה זה? נכון. בעצם בר כוכבא עצמו כותב מכתבים שנמצאו במערות ים המלח, ובאחד מהם הוא רושם למפקד אשר בהרודיס. אוקיי? ואכן אנחנו מוצאים פה במסדרונות ההיקפיים למטה ממצאים משוגעים. זה אולי האתר שמלמד אותנו הכי הרבה על מרד בר כוכבא מבחינת התנהלות הלחימה, לוחמת הגרילה. אנחנו מוצאים פה את מחסני המזון שלהם, עדויות לקרב. אנחנו, והמחילות בעיקר, וזה אולי אחת התרומות הכי גדולות של הרודיון, אנחנו ממש יודעים להפריד בין המחילות של המרד הגדול לבין המחילות של מרד בר כוכבא. שזה משהו שמאוד קשה לעשות כשאתה באיזה חיר בית מדרס בורגין כזה בשפילת יהודה. למה? כי המחילות של מרד בר, המרד הגדול, אמרנו זה, אלו מחילות מילות, הן תהיינה צרות מאוד, כנראה היה שם איזשהו חבל ואתה רוצה לברוח מהר, אתה ממש מחליק עד למטה במגלשה. בר כוכבא כמנהלי לוחמת גרילה חצבו מחילות גדולות עם מדרגות, זה אולי לא נוח כמו סדרות רוטשילד לעבור בהם, אבל לוחם על ציודו בנחת יעבור שם כדי לטבוח ברומים. זהו, אז זה ככה קצת על זה. למה אני מספר לכם את כל זה? כי בעצם בחפירות שלנו, הארכיאולוגים באים להרוס. כשאתה חופר משהו, אתה לא יכול לשמר אותו כמו שמצאת. וכשהסרנו הרבה ממילויי האפר האלה, בעצם חפרנו מחילות שהיום הם כביכול באוויר. אנחנו נראה עדויות אליהם, אבל בסוף הקרבות, בסוף הקרב עם בר כוכבא התנהלה שריפה אדירה. הרומים שרפו הכל. ובשלב מסוים יש פה איזושהי התמוטטות שנועלת את הדברים האלה כמו שהם. ובעצם כשראיתם את קורות העץ על רצפת הזכוכית כשעברתם, זה בעצם קירוי של מחילה של בר כוכבא. היה מעל זה מילוי שחפרנו, הם חצבו מחילות וקירו את זה בקורות עץ כדי שלא ייפול על גביהם, וראיתם את הקירוי הזה. המחילה עברה דרך חדר הכניסה, ומפה דרך הקיר לכיוון ההוא. עם ההתמוטטות, הקומה השנייה נפלה על המחילה, ואתם רואים את העדויות רק של השריפה, בפינה כאן. אוקיי, ואתם צריכים לדמיין מחילה שעברה פה, ואז שני הנדבכים של הקיר מעליה פשוט קרסו על גבי המחילה. והמורדים והנזירים הביזנטים שישבו פה אחר כך והמורדים משני המרידות לא היה להם אכפת מהפאר הרומי. הם השתמשו ברוב אבני האיתור של הפאר הרומי לצורכיהם. החדר הזה היה מחולק לשני מדורים שונים. פירקנו את זה כדי לאפשר מעבר של קהל, אבל אתם יכולים לראות עדיין את חוליות העמודים שמרכיבות את הקיר. ובעצם איזושהי כותרת, אחר כך אתם תראו מהצד השני את החזית היפה, כותרת קורינטית מפוארת מאוד, החלק התחתון שלה והחלק העליון שלה מונחים כאן. למה אלה ספציפית מעניינות אותי? זה
זה קיר שהמורדים בנו כדי לחלק את החלל הזה לשני מדורים. בנוסף, היו פה יציאות למחילה אחת ולמחילה שנייה. זה לא... כן, זה בערך זה. מה שמעניין אותי בכותרת הזו זה שהיא כנראה מגיעה מהחצר הגדולה, כי היא מתאימה לעמודים שם, וזה אחד המקרים היחידים שבו אני יכול מהממצא, מאיפה שמצאתי דברים, לקשר אותם לאיפה שהם עמדו במקור. עכשיו אני רואה שאתם כבר זה, אני אתן פה עכשיו שתי דקות כדי פחות לדבר בחוץ. קודם כל קצת כבוד למי שהיה פה לפנינו. בעמוד הראשון יש תיאור של משלחות החפירה להרודיון. הרודיון בעצם אחרי מרד בר כוכבה, בתקופה הביזנטית מוקם כפר ביזנטי גדול מאוד למטה, עם שלוש כנסיות, עם המון בתי בד. ולמעלה על ההר יש לנו לאורה, מנזר מתבודדים, שהיה לו חדר אוכל וקפלה קטנה שהוא בנה, ואנחנו מוצאים את העין נזירים שגרו בחורבות כאן. אחרי התקופה הביזנטית, עם המעבר לתקופה המוסלמית, לאט לאט יש ירידה בפעילות היישובית, בערך במאה התשיעית עשירית המקום ננטש, ואז בעמוד הראשון למטה, מלמטה אתם תראו שבין המאות ה-15 ל-19 המקום הזה מוזכר. הוא מוזכר, הצלבנים גם מזכירים אותו, ובגלל זה הוא מקבל גם את השם הר הפרנקים. השם הרודיס ביוונית הופך להיות פרדיס בערבית, עד היום הכפר למטה נקרא פרדיס, איזשהו שיבוש מוכר. והחל מהמאה ה-19 אנחנו רואים שחוקרים של ארץ ישראל, כל ספרות הנושאים, הם מתחילים לתאר את המקום הזה, והגדולים שביניהם לגמרי מזהים את מה שקורה פה, אם זה פוקוק, אם זה רובינזון ב-1838. החפירות הראשיות הגדולות שמתחילות כאן הן ב-1962, תחת שלטון ירדני, האב וירג'יליו קורבו, מבית הספר הפרנציסקני למקרא בירושלים, חופר את ארמון ההר. רוב מה שאתם תראו כאן היום, קורבו חפר בין 62 ל-67, המלחמה קוטעת אותו. קורבו אחרי זה חפר בכפר נחום המון, היום הוא קבור שם 2 מטר מפטרוס, מהבית של פטרוס. החפירות של קורבו היו חפירות מאוד טובות לשעתם, אבל הם לא נערכו על פי הסטנדרט הארכיאולוגי המקובל, ובעצם רוב הפריטים של איתור הארמון נמצאו בתקופתו, ואנחנו לא יודעים איפה. אנחנו לא יודעים איפה, ב-67 גדעון פרסטר מאגף העתיקות והאוניברסיטה העברית מגיע הנה כדי להכשיר את האתר לקהל ומקבל ערימות מסודרות של כותרות, של חוליות, של קרקובים. ובעצם, אז מה היה לנו כשאנחנו מנסים לחשוב על האדריכלות והאיתור של הרודיון? המורדים במרד הגדול הרסו את זה פעם ראשונה, המורדים במרד בר כוכבה הרסו את זה פעם שנייה, הנזירים הרסו את זה פעם שלישית, וקורבו סידר לנו את זה בערימות ואנחנו לא יודעים בכלל איפה הדברים נמצאו, גם במרידות. למעט זה, שזה מחפירה מודרנית, אז אני יודע אולי לקשר שהכותרת הזאת באה ממש מקרוב, כי הדברים האלה לא זזים הרבה. אבל כשאנחנו מדברים על האיתור בהרודיון, אחת האניגמות שלנו זה לעשות סדר בבלגן, reverse engineering, לכל הפאזל שקרה פה ב-60-70 השנים האחרונות. עוד בעיה, הסלע הטבעי, הנארי, מתבלה מאוד מהר. דברים שבתמונות של קורבו נראים כאילו פריטים שיצאו מהמפעל, מפס היצור. היום אני אגיד לכם, זה כותרת יונית, זה קרקוב, אתם תגידו, אסף, יאללה, מה... פשוט אתה צריך לעמוד עם התמונות של פעם ולראות עד כמה הנארי מתבלה מהר מאוד מאוד מאוד. אני אתן כבוד, רק אשלים זריז. גדעון פרסטר חפר פה במשך שנתיים במהלך ההכשרה לקהל. זה שנתיים מאוד עצובות מבחינת הממצא הארכיאולוגי, מה שקרה פה אחרי 67, כי בעצם פרסקאות כאלה נמצאו לכל רוחב החצר הפנימית, והם נשטפו בחורף שניים אחרי. זו הסיבה שיש מעלינו גג. ממצא ארכיאולוגי, ברגע שאתה חושף אותו, בלי שימור מתאים, זה שרד 2000 שנה. ברגע שדברים מתחילים להשתנות, להתראות. זה מקורי שעבר המון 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 שימור, ויש פה גם שחזור. זה החלקים המקוריים, והשחזור, כדי שתוכלו להבדיל בעין מה חדש מהשן, אתה יכול לראות את משיכות המכחול, הם בכוונה השאירו אותם, כדי שתבחינו בין המקורי לבין המשוחזר. השחזור פה אבל הוא רק משלים מקומות בתוכו, כלומר לא שחזרו מעל. מה שאנחנו לא יודעים, לא נגעו בו, למרות שתגיד, היה אפשר להשלים פה פס שחור, כי מצאת את זה שם למשל. אבל החליטו כאילו לעשות את השחזור הכי מינימלי, שימור, ורק למלא חללים בין לבין. זהו, נראה לי היינו בחדר הזה מספיק, אתם מוכנים לצאת לסיביר? גרם המדרגות השלישי רץ למעלה. טוב, חברים.
זה שהוא ויתר על הפרוזדור המטורף הזה, זה בגלל קיר? ברוכים הבאים, ברוכים הבאים להרודיון, לחלק הפנימי של ארמון מבצר ההר בהרודיון. איפה אנחנו נמצאים על התוכנית? מאחוריי הקיר האיתן הזה, זה הקיר של המגדל המזרחי, שהוא המגדל היחידי בהרודיון שהוא מגדל מלא. ובעצם אנחנו נראה שהיום אנחנו כן יודעים לשחזר טיפה את החלקים העליונים שלו, אבל מה שאתם רואים פה זה רק מסד אבן. בנוסף, סליחה, לא, קח את זה. אז אם אני מעמיד את המפה נכון ככה, ואנחנו עומדים ממש כאן, מאחוריי המגדל. אנחנו רואים, נכנסנו דרך החדר הזה ופרוזדור הקשתות, אבל אנחנו רואים שיש שני קירות היקפיים גדולים שרצים מהמגדל אל המגדל, ומהם יוצאים שלושה חצאי מגדלים שמשולבים בהם. מבחינה טכנית, המגדל הזה נבנה ראשון. יש היום אפילו סטודנט בבר אילן, ארז גירון, שתמש בזה, שכאילו, שאפילו מציע שהמגדל נבנה עוד לפני ארמון כאיזשהו מונומנט זיכרון לאותו קרב שהתרחש פה. איך אני יודע בתור ארכיאולוג להגיד שהמגדל נבנה ראשון? כי כל הקירות ניגשים אליו. עכשיו דיברתי איתכם ארכיאולוגית. מה זה אומר? כשקיר ניגש לקיר, זאת אומרת שהקירות לא משולבים אחד בשני. כלומר, אם עומד לי איזשהו קיר ואני בונה עוד אחד, הקיר השני שנבנה פשוט מגיע ונוגע בקיר המקורי. ואם תסתכלו לאורך כל הסיור, כל הקירות האחרים ניגשים אל המגדל המזרחי, שבנוי גם על השיא הטופוגרפי של הגבעה. כלומר, כל שאר מה שאתם רואים פה זה עבודת פילוס אחת גדולה כדי ליצור את הפלטפורמה שעליה בנוי הארמון. אמרתי, הרודיון זה קודם כל עבודת קבלנות עבודות אפר. אתה עכשיו עומד על מילוי, זה ניצב על הגבעה הטבעית. כשנרד אחרי זה במדרגות למחילות, אתה תראה, הגבעה הטבעית היא בערך שלושה מטרים מתחתנו. זה נראה את הבסיס של לא, זה הכי נמוך שאתה תראה שלו. עכשיו, מה קורה פה בפנים? ופה אנחנו מתחילים... המגדל הזה יורד 3-4 מטר? כן, בעצם יש לנו עוד איזה 4 נדבכים, 3, יותר אפילו, 5 נדבכים. מתחת לגובה שאנחנו רואים, כי המגדל הזה מושתת על הסלע. אתה לא יכול לבנות כזה דבר יציב שהוא לא על סלע, רק על אדמה. אתה חייב את זה על הגבעה הטבעית. עכשיו, אנחנו רואים ששארית הארמון בנויה כאן בערך במתכון של חצי-חצי. יש לנו חצר גדולה על המחצית מהשטח הפנימי, ויש לנו מבנים אחרים במחצית האחרת. בית מרחץ, טרקלין וחדרי שירות. כן ולא. כי תחשבי שקודם כל יש 3 קומות של קירות היקפיים שאת צריכה להשלים למעלה. ויש לה עוד 3-4-5 קומות על המגדל הזה שמלאה טרקלינים וזה. אז אולי זה לא וילה אדריאנה בטיבולי, אבל יחסית זה גם לא בדיוק פחון דלפון. בכל מקרה, אתם בסדר? אני... שורדים. אוקיי, קופים לי איתכם. אנחנו נעשה הפסקה בטרקלין עוד מעט של כמה דקות. אתם רוצים את ההפסקה עכשיו? לא, להמשיך, סבבה. אתם תישארו פה כי כאן יש מעט רוח ואני אלך מסביב זה. אתם רואים בעצם... שאני עומד עכשיו על איזשהו קיר מאוד נמוך. נכון? אתם רואים שרץ זה אומנם משוחזר, אבל רואים זה אבנים המקוריות, זה שחזור, אבל עוד פעם אבנים מקוריות. קיר שרץ בעצם, הוא עושה פה איזשהו מלבן. לקיר כזה אנחנו קוראים סטילובט. סטילו ביוונית, מה זה? עמוד. בת, בסיס. תף וסמך תמיד מתחלפות, כמו יידיש ועברית. סטילו בייס. כאילו, סטילובט, בסיס העמודים. כמו המגדל המזרחי שמושתת על הסלע, גם עמודים, אם אתה רוצה אותם כמו שצריך, אתה לא יכול להעמיד אותם סתם על חול. כי אז ברעידת האדמה הבאה ב-2 בסולם ריכטר, העמוד יתחיל לרקוד ויפול, בייחוד שהעמודים פה עשויים חוליות. ובגלל זה, מתחת לקיר הזה יש קיר אחר שרץ עד הסלע, ובעצם אתם מבינים ממה שאני אומר לכם שאנחנו נמצאים
באיזשהו מתחם מוקף עמודים, ואתם יכולים לראות סימון של העמודים האלה פה בתוכנית, את כל הנקודות השחורות. אם אמרנו, זה המגדל המזרחי, אתם רואים שיש נקודות שחורות ושרצות בתוך שני פסים. זה סימון של העמודים, ככה שיש לנו פורטיקו, שורת עמודים, בכל פאה שאנחנו... זה. עכשיו, החלק הזה היה פתוח או סגור איפה שאנחנו עומדים? הייתה פה תקרה איפה שאנחנו עומדים בימי הורדוס? זה היה גן, נכון מאוד. בעצם, אנחנו מדברים, הורדוס בחר לשים מחצית מהשטח הפנימי של כל הארמון הגדול הזה, בכלל פתוח שיהיה לו גן. איך אני יודע את זה? כי ברגע שאנחנו חופרים פה ויורדים מתחת למילוי הזה, יוצא את אדמת טרה רוסה, שהוא הביא מהאזור הים תיכוני. אתם רואים שהאדמה פה למטה טיפה יותר חומה מאשר השוליים. גם שם נראה את זה. אם נתחיל לחפור, אדמה אדומה. מחקר שבעצם בדק את הפולן, את האבקנים של האדמה הזאת, גילה. אנחנו יודעים גם מה גדל בגן הזה, לא רק שהיה פה גן. גדלו פה ברושים וגדלו פה זיתים וגדלו פה תמרים. וגדלו פה גם חותמית זיפנית, ורד הקוצרים, ומרווה, וורדים, זה לא היה מקורה. החלק הזה לא היה מקורה. זה השכבה העליונה של... פה זה כבר שכבה של... גם שבאה אחר כך עם המרידות, והשכבה של הכשרת הגן, אבל כן, אז המקום הזה לא חפרנו את כל הגן, אבל חפרנו כמו לוח שחמט, פתחנו פה ריבוע, שם ריבוע, שם ריבוע, והנה, אתם רואים, במקומות שחפרנו לאחרונה, בשנים האחרונות, יוצאת אדמה ממש של אזור ים תיכוני, לא אדמת חבר שנמצאת סביבנו ורנזינה וכל מיני אבנים אחרות, אדמות אחרות. אני שנייה מנצל את זה שיצא שמש וטיפה יותר נעים. מה זה בכלל הקטע הזה של לבנות ארמון גדול כל כך, עגול כל כך, מוזר כל כך, להחליט שאני מביא אדמה מקילומטרים הצידה כדי שיהיה לי גן? מה זה מעיד על האופי שלי? מגלומני, שופוני, הכי אהוב עליי, שופוני אנס, ו... אוקיי, זה רומי או יהודי? זה רומי או הלניסטי? לא, זה הלניסטי דווקא. מה זה הלניסטי? בעצם כשאלכסנדר כובש את המזרח, יש לנו היתוך בין התרבות היוונית לתרבויות המזרחיות. בואו, מתחילה הרוח, אז בואו נלך לטרקלין, נשב שם. אני רוצה לדבר טיפה על המפגש של הלניזם עם של התרבות היוונית עם המזרח. בעצם היוונים התפתחה שם תרבות יוצאת מן הכלל מבחינה אסתטית ויזואלית. באופן שרק מעט מאוד תרבויות הגיעו לרמה הזאת, אולי התרבות המצרית, התרבויות באסיה, אבל הרמה האסתטית היוונית כל כך חזקה שבעצם אנחנו מחזיקים אותה עד היום. נכון? עם כל הנאו-קלאסיזם, כשאנחנו חושבים איך הבית הלבן בנוי, איך גבעת הקפיטול, כל המרכזים שמייצגים כוח היום בתרבות שלנו, הם לפי אסתטיקה יוונית ורומית. אבל בהתחלה, כשאלכסנדר בעצם מפגיש שתרבות יוון עם המזרח, קורה פה משהו נורא מעניין מבחינה חברתית. כי היוונים אף פעם לא היו אימפריה. אין לנו אימפריות יווניות. יש לנו אימפריות הלניסטיות. היוונים תמיד היו תרבות, הם תמיד היו פולייס, הרבה פוליסים שנלחמות אחת בשנייה. הייתה להם תרבות משותפת, אבל לאו דווקא אוטונומיה משותפת ביוון. תמיד הייתה עיר והארץ הקטנה שלה. רק אחרי שהם אתונה וספרטה וכל הג'אז הזה במאה החמישית, הם רבים אחד עם השני יותר מדי, הם ממצים את הכוח של עצמם, ואז מגיעה הממלכה מצפון, מוקדון כובשת אותם, והיא כבר ככוח פוליטי מתחילה לכבוש ולדבר במונחים של אימפריה. אממה, במזרח, זה אזור למוד אימפריות. האקדית, השומרית, המצרית, ממלכה ראשונה, שנייה, תיכונה, קדומה, תיכונה חדשה, לא חסר, ארם, בבל, פרס. והאימפריות האלה תמיד בנויות על זה שיש לנו איזשהו שליט אחד, מלך אל כזה, ששולט מכוח אלוהי. ואנחנו מדברים על עושר עצום שמאפשר להוציא לפועל את המבנים הכי גדולים שהעולם העתיק ידע, אם זה בבבל, הזיגורטים, אם זה הפירמידות. והדבר הזה עובר איזשהו היתוך עם התרבות היוונית, סינקרטיזם.
עד לפני 50 שנה, הסתכלו על זה בתור היוונים באים וכובשים את הברברים ומנחילים להם את תרבות יוון, לא, לא, לא. כן, הוויזואליה האסתטית הופכת להיות יוונית, אבל מבחינה חברתית הדינמיקה עוברת גם לצד שני, ואז פתאום אנחנו מתחילים לראות את המפעלים הגדולים של העולם ההלניסטי שלא היה אותם ביוון. אני מדבר למשל על המאוזוליום באלי קרנסוס, אחד משבעת פלאי העולם העתיק. אני מדבר על הטלמגוס, הארמון הצף של המלך התלמי על הנילוס. כל מיני אנשים, מי אמר פה שופוני אנס, אני מת על הביטוי הזה. פתאום כל התרבות האסתטית היוונית שהיא פוגשת את המלך האחד והיחיד והאושר העצום של המזרח, יוצר לנו תפלצות אדריכליות כאלה, מתחמי ענק שאנחנו לא פוגשים קודם. אנחנו רואים את זה גם בקטן. למשל במאה השלישית לפני הספירה, ארמון בית טוביה בעבר הירדן, קאסר אל עבד, עירק אל אמיר, בונה לעצמו מן ארמון, כולו גובה מס של המלך התלמי, ובונה לעצמו שם טירה, למה? כי הוא יכול. ועוד ארמון עם השתקפות, הוא הוקיף אותו בבריכה, ככה שמי שראה את זה ראה את הארמון גם הפוך, פעמיים גדול. וגם הורדוס, בסוף כשאנחנו באים לנסות לחשוב מה עבר לך בראש, כש-12 קילומטר מירושלים, אתה בונה פה את הטירה של דרקולה, ארמון עגול, גבוה מאוד, אמרנו עוד אין מילואי אפר מסביב, מאיפה הצורה העגולה הזאת בכלל? מה עבר לך בראש, אלוהים? ופה אנחנו צריכים להבין שהורדוס הוא כבר הלניסטי. וחשוב לי לאלה מכם שיותר אדוקים בדת, והמילה מתייוון היא מצלצלת להם רע, בשלב הזה סיימנו את הסיפור הזה. כל היהדות שיש היא כבר יוונית. כל השמות שלהם הם כבר ביוונית. וגם זו יהדות מאוד אחרת ממה שאנחנו מכירים, כי עדיין אין את הנצרות, אנחנו עוד לא צריכים לתת תשובות לכל מיני דברים שהנוצרים באים ואומרים לנו, לא, זה בעצם ככה, ואז אנחנו אומרים לנו, לא, זה בעצם ככה. אז לא אכפת לנו לשתות יין של נוכרים, כי עוד אין את העניין של יין נסך. זה לא שאתה נהיה יהודי רק עם אמא שלך יהודיה, גם אבא זה בסדר. הכל מאוד שונה. כל הדברים האלה מתעצבים אחרי חורבן הבית ואחרי שהנצרות עולה בתור איזושהי תשובה רוחנית לדעת שבעצם מתיימרת לקחת לנו את הבכורה. אוקיי, הנוצרים אומרים זרע דוד, זרע אברהם הרוחני, אז פתאום היהודים מתחילים לזרע דוד, הגניאולוגיה, פיזית. זה השלב שמתחילים להתקטנן על העניין עם האמא. וכל הדברים האלו. הרודיון בסוף היא איזשהו רעיון הלניסטי, הרבה יותר מרומי. למה? כי כשאנחנו מדברים על רומא, אנחנו מדברים על תרבות מאוד מאוד היררכית, מאוד מסודרת. לנו מאוד קשה להבין את זה היום. כי כשאנחנו חושבים יוון ורומא, אנחנו עוד פעם חושבים על המבנים האלה עם העמודים הגדולים. אבל זה כמו שהיום אני אגיד למי מכם, עוד 1,000 שנה, לבן אדם הממוצע עוד 1,000 שנה, כשהוא יחשוב ארצות הברית ואנגליה, בשביל, בשתיהן דיברו אנגלית, מרגיש אותו דבר, אבל בשבילנו היום שאנחנו חיים בתרבות הזאת, אנחנו מבינים שכן, בשתיהן מדברים אנגלית, אבל אלה שתי ארצות שונות מבחינה חברתית, מבחינת הערכים שכל ארץ שמה, באחת יש מלך, באחת אין מלך, ברור לנו אז ככה גם התרבות הרומית והתרבות ההלניסטית. התרבות ההלניסטית מביאה את יוון למזרח, ויש לה איכויות אחרות מבחינה חברתית, מוסדות אחרים, מעמדות אחרים, והתרבות הרומית התפתחה באיטליה, היא איזשהו היתוך של יוון יחד עם התרבות האתרוסקית, התרבות שהייתה שם לפניהם, והיא תרבות הרבה יותר נוקשת. הרבה יותר אימפריאליסטית. הורדוס בדיוק באמצע, והכי מעניין פשוט לזהות את היסודות האלה. כי אמרנו שהרודיון בסוף מדברת איזשהו יסוד הלניסטי, בכלל במה קורה פה, המתחם הענק הזה. אבל איפה אנחנו יושבים? מה זה החדר הזה? זה מהמרידות, אני לא מדבר מרידות. טרקלין. מה זה טרקלין? רומי או הלניסטי? רומי. נכון, אבל בתרבות היוונית יש לנו חדר אירוח שבו נערך המשתה, הסימפוזיום. שים ביחד, פוז לדבר, כמו מישהו פומפוזי, מישהו שמדבר הרבה. אז לדבר ביחד, אבל זה איזשהו משתה. אבל ביוונית זה התרחש בחדר שאנחנו נקרא לו אנדרון. אנדרון, חדר הגברים. אנדרו. גבר כמו אנתרו, אנתרופולוגיה, אנדרוגיני,
און זה סיום של מקום, כמו אצטדיון, אקווריון, מוזיאון, אנדרון. באנדרון יהיו לך מיטות הסבה כאלה, בין 9 ל-11 ל-13, שיהיו ארוחות ממש סמוך לקיר. בטרקלין, או בשם הרומי שלו, הלטיני טריקליניום, יהיו לך רק 3 ספות, הרבה יותר גדולות, בגלל זה טרי קליני, קלינה זה הספה הזו. אתם צריכים לדמיין בראש שלכם מין שזלונג כזה, ספה שיש לה מסעד אחד ארוך, ועל כל ספה כזאת 3 אנשים בנחת. בצורת חטא, 1, 2, 3, טריקליניום. אגב, המילים באנגלית, קלינאי, איזוקלין, איזוקליין, to incline, להישען על משהו, זה בדיוק בא מאותו קטע של איך אתה שוכב על הקלינאי. ואמרנו שהתרבות הרומית היא תרבות מאוד היררכית, נכון? אז יש לך חשיבות למיקום, נראה לי שכאן יש פחות רוח מכאן, למי מכם שטיפה... נכון, זה, אני מקווה שהעננים עכשיו לאט לאט ילכו ותהיה יותר שמש. בכל אופן, אמרנו שהתרבות הרומית היא תרבות מאוד מאוד היררכית, ובתוך הסימפוזיום הרומי יש משמעות לאיפה אתה נמצא בחדר. הם סימנו את העמדות הכי חשובות. פה אני לא אלאה אתכם במינוחים לטינים כי יש מספיק, אבל אני עכשיו בעמדה של המארח. בפינה של הספה הזו, שוכב לי, והאורח הכי חשוב יהיה כאן. יפה, אנחנו נחזור לזה. ושימו לב לארכיטקטורה של החדר הזה, אנחנו בחדר הכי גדול בפנים הארמון, ומהעמדה הזאת אני רואה הכי טוב את הגן. איך הכניסה לחדר נראית? יש לנו פתח סופר רחב ושני חלונות משני הצדדים כדי שיהיה הרבה אור. ובעצם האנשים הכי חשובים, יש להם את הנוף הכי טוב. התרבות הרומית זה קצת כמו התרבות האמריקאית של כאילו כמה שיותר גדול, יותר חזק, זה סימן מראה כמה כסף יש לך. ולא רק זה, אתם רואים שבצד ההוא יש לנו מין שני קירות, יש, ממש מולי יש אפילו איזושהי מין מגרעת כזאת. אנחנו קוראים לזה האכסדרה השלישית, ויש לנו יסוד סביר להניח שהייתה שם כנראה איזה מזרקת מים. כי הגן הרומי תמיד אהב להכיל אלמנט מימי, יש לנו מערכת של תעלות שמגיעות לשם מבורות מים שהיו בקצה במגדל המזרחי, אז כאילו גם מאוד קל להביא מים לשם. אם היינו ברומא היה שם פסל, אבל אנחנו לא ברומא, אנחנו ביהודה, ולכן אנחנו אוהבים למקם שם איזשהו אלמנט מים. וזה מאוד מתאים עם ציר הראייה הזה, כי התרבות הרומית זה תרבות של צירי ראייה. ואם אתם תפתחו בעמוד 4, אתם רואים שיש חץ שמסמל את ציר הראייה שבדיוק אמרתי, מהפינה הזו בטרקלין, ממש אל אותה אכסדרה מזרחית. אתם רואים פה, בעצם אם זה זה, הטרקלין זה החדר הכי גדול, ואנחנו רואים פה קו עם חץ שמסמל את ציר הראייה שראיתי, הראיתי. הטרקלין בעצם גם בו נערך סימפוזיום, וסימפוזיום רומי הוא טיפה שונה מסימפוזיום יווני, ויש לו 4 שערים, 4 חלקים בערב לשירה, לריקוד, לדרמה. כל חלק הזה הופרד על ידי שתיית כוס יין. למה זה מעניין? אותנו היום כישראלים. 4 כוסות של סדר. נכון? נכון. בעצם, אחרי חורבן בית המקדש, עד כל עוד בית המקדש קיים, יש לנו הפרדה בישראל בין ערים נוכריות לבין ערים יהודיות. היישובים ממש מופרדים. אחר כך כבר יש ערבוב, ובעצם היהודים מתחילים להתערות בחברה מסביב, וזה בעצם כל הרקע ל, לא יודע, מסכת עבודה זרה. למשל, שכל הזמן אומרים, לפני זה, אם יש לך כלי שיש עליו עבודה, אתה צריך לשבור אותו, לזרוק לים המלח, עכשיו תעשה X, הכל בסדר. אתה הולך לבית מרחץ, שיש שם פסל של אפרודיטי, זה לנוי. היא באה בגבולי, אני לא באתי בגבולה. כל מיני דברים כאלו. והרבה מהפנים היהודיות שאנחנו מכירים היום, התעצבו בתקופה הזו. למה? בגלל גם שמעמד הכהנים יורד. הם עדיין חשובים, עד היום אנחנו יודעים מי כהן ומי לא. אבל מי שיותר חשוב, אין לנו עבודה של הקרבת קורבנות בבית המקדש, אז מעמד הכהנים לאט לאט מבחינה חברתית יורד, ומי שעולה למנהיגי הקהילה, איך אנחנו קוראים להם היום? רבנים.
חברה רומית, חברה היררכית, כבר אמרנו, אתה הולך בעיר הרומית עם טוגה, איך אתה מסמל את עצמך? ומה המעמד העירוני שלך? לפי הפסים בטוגה. זה הגלגול של הטלית שלנו היום. הציצית זה לגמרי יהודי, זה דיון אחר, התחיל הרבה קודם, אבל הפסים בטוגה הרומית זה איזושהי שארית בעצם, הפסים בטלית זה איזושהי שארית, היום מזהים אותה הרבה מאוד חוקרים. עודד הירשי, תקריא מאמרים שלו על ההבדלים, על הירידה במעמד הכהונה ועליית מעמד מנהיגי הרבנים. זה היה מספר הפסים, הצבע שלהם? בזה אני כבר לא יודע. מה שאני לא יודע, אני לא מפחפך. אני יודע שהיחידי שיכול היה ללבוש טוגה מצבע ארגמן הכי יקר והיו רקומים לו פסי זהב, זה קיסר האימפריה. ובאמת ליל הסדר, כמו שאנחנו מכירים אותו, התעצב ברוח הזו, בתרא קלין, ובגלל זה בעצם הוא משמר איזשהו הד לסימפוזיום הרומי. בגלל זה למשל כשאנחנו שרים מה נשתנה, יש פתאום את ההבדל בין המסובים לבין הלא מסובים. מה הכוונה? כי מי שיכול להיות על הקלינאי הוא אורח, הוא בטוח חופשי. מי שלא יכול להיות על הקלינאי זה אולי נגן, זה אולי עבד, זה אולי אלה שיושבים על הכיסאות בצד. כלומר, מי שמסב הוא חלק מהאנשים החופשיים שלוקחים חלק בטקס. וזה גם עוד איזשהו שימור של מה שקורה. טוב. בית הכנסת בעצם זה מוסד מאוד מוזר מבחינת התרבות החומרית. כי הוא מופיע פחות או יותר, הרבה שנים חשבו שהוא מופיע ככה יש מאין. אם תפתחו ספרות אירופית במאה ה-18, ה-19, תחילת ה-19, זה היה... אמרו ליהודים, א', לא ידעו מתי התחילו בתי הכנסת, אמרו במאה החמישית לספירה. דבר שני, הרבה חוקרים, גם חוקרי דת נוצרים, אבל גם היהודים, אולי בהמשך למחשבה הזו, אמרו, היהדות זה תמיד דת של ספר, זה דת של מילה כתובה, היא לא דת איתורית. עם תחילת המחקר אחרי... איך המחקר המודרני התחיל? הרי אירופה כבשה את כל העולם, הייתה קולוניאליסטית, כשהם סיימו, נפוליון פתאום הזכיר להם את החצר האחורית שנקראת הלבנט, המזרח, ועם המשלחת שלו, של האדריכלים והיסטוריונים וציירים, הוא צייר את כל המזרח. התחילו אחרי זה כל מיני ילדים אירופאים חמודים, כשהם התחתנו לעשות גרנד טור ברחבי אירופה, לראות את האקרופוליס, לראות את הפירמידות במצרים, לראות את ירושלים, לוקחים אזכרות הביתה. זה הבסיס בעצם לאוספים, האוספים של אותם חבר'ה בטיול הגדול אחרי צבא, זה הבסיס לכל המוזיאונים הגדולים המודרניים באירופה. בין לבין התחילו לשים לב שיש בתי כנסת עתיקים, שיש כזה דבר. כן. אבל יש בית כנסת הרבה יותר עתיק. אנחנו מתייחסים לבית כנסת בעיר דוד שם, ארכי סינגוגה. לא, אני מדבר איתך עכשיו תחילת המאה ה-19, עוד לא הכירו כלום. ואז לאט לאט באמת התחילו לראות שיש כאן, יש כזה דבר בתי כנסת עתיקים, עיר דוד הגיע במאה ה-20, אבל כבר במאה ה-19 מתחילים לשים את העין על ברעם, על כפר נחום, על נבוריה, על בית הכנסת בפקיעין, על כל מיני מקומות פה במרחב, ובעצם מבינים שיש בית כנסת, זה נראה קצת כמו כנסייה של פעם, או כמו מקדש, לא כל כך מבינים מה קרה בו. Fast forward. התחיל המחקר המודרני המסודר, התחילו להצטבר המון המון ראיות. בתחילת המאה ה-20 כבר יודעים שפחות או יותר במאה הרביעית, במאה השלישית, יש לנו בתי כנסת במובן שכולנו מכירים ואומרים. כשאומרים לך בית כנסת, מה עולה לך בראש? במאה הרביעית זה קיים. רואים באמת שבשלב מסוים, בהתחלה זה נראה קצת כמו מקדש פגני, כשיש כנסיות אז זה מתחיל ללבוש... צורה של כנסיות, מתחילה להופיע בימה, מתחילים להופיע פסיפסים, כמו בכנסיות רק בוורסיה יהודית, עם מנורות ובלי תיאורים מהברית החדשה. בתחילת המאה ה-20, 1920, התגלה בית הכנסת בדורה אירופוס, בצפון סוריה, שהוא בית הכנסת הקדום ביותר שהיה מוכר עד אז, מתוארך לשנת 235 לספירה. זה היה מטאור שכאילו פוצץ את העולם של אותו זמן, בגלל שזה בית כנסת שגם הוא נקבר במכוון, במסגרת ביצורים של הרומים נגד האויבים הפרסים, אז בעצם מילאו אותו בחול, דור האירופוס, על גדת נהר פרט בצפון סוריה פחות או יותר. כשחשפו אותו, ראו שכל האולם מלא ציורי קיר,
פסל, תמונה, הכל, כל התנך היה מצויר שם. בעצם, וזה היה סטארטלינג, זה היה דבר שהיה נורא חדש, שפתאום היהדות הופכת לדת שיש בה אומנות פיגורטיבית. אנחנו בשנת 235, 100 שנים אחרי מרד בר כוכבא, כשאני מזכיר לכם שבמרד בר כוכבא ועוד לפני זה, פה, יהודה, אין לנו אומנות פיגורטיבית. כל ירושלים ההרודיאנית הגדולה מצאת השולחן עם שני דגים ועוד איזה חרוטת של ציפור, זה האומנות הפיגורטיבית של ירושלים בתקופה הרומית הקדומה. ופתאום, 100 שנה אחר כך, ערימות של פרצופים, ערימות של אנשים, אז מה אם זה תנך? כאילו, שתבינו עד כמה השינוי ביהדות היה גדול אחרי חורבן הבית. ואז שנות ה-60 של המאה הקודמת, חפירות הרודיון, חפירות מצדה, מוצאים את החלל הזה ואת מצדה, מבנה התכנסות, והרבה זמן הם מחזיקים בתואר של בתי הכנסת הקדומים בעולם. בשעה מסוים גמלה מצטרפת, כי גם בגמלה נמצא בית כנסת מהמאה הראשונה לספירה. בשנים האחרונות, עוד פעם, הקערה מתהפכת לא בממצא דרמטי כמו דור האירופוס, אבל היום כבר מוכרים לנו לפחות בין, תלוי את מי אתם שואלים, בין 10 ל-15 מבנים, שמהתקופה שבית המקדש עדיין עמד, ושאנחנו מזהים אותם כמבנה התכנסות. מאוד מפתה לקרוא לזה בית כנסת, מאוד, גם אותי. אחד מהם הוא באמת מה שציינת, הכתובת בעיר דוד, קרובה מאוד להר הבית, שמציינת את הארכון, את ראש הקהילה של הארכי סינגוגוס, ארכי עליון, סין ביחד, גוג, ידעתי את זה פעם, שכחתי, אבל להתכנס ביחד אם אני זוכר נכון. אנחנו מבינים אז, ואנחנו היום כשיש לנו 10 מבנים כאלה, כבר אתה כבר באמת יכול בתור ארכיאולוג להגיד, אוקיי, מה בית כנסת בין התקופה כולל? אנחנו הרבה פעמים נראה שאלה מבנים קונצנטריים, כלומר המהות, המוקד של המבנה ממורכזת למרכז, אז גם פה אנחנו רואים שיש ספסלים היקפיים, ומה שקרה בדבר הזה התרחש פה, איפה שאני עומד. הרבה פעמים אנחנו נמצא אלמנטים של מים וטוהרה מחוץ, ממש סמוך, גם במצדה יש לנו מקווה, גם במגדלה, וגם פה יש לנו מקווה קטן שהמורדים התקינו. יש עוד כמה וכמה דברים שעם כל הצער והכאב בהרודיון הם לא מתקיימים. עוד אין כיוון תפילה בשלב הזה. אנחנו לא יודעים בכלל אם הייתה תפילה. אנחנו יודעים בשלב הזה שיש הקראה של התורה בציבור, עוד מימי עזרא ונחמיה, אבל אחד התחומים הכי מעניינים שבו אני מבין הכי פחות ובגלל זה לא אדבר עליו, מה היה הריטואל שנערך. האם הבית כנסת היה גם בדומה אולי לבית המקדש, גם הבנק של הקהילה והמתנס והבית ספר ובעצם המוקד הכולו, שהוא באמת היה דתי נטו, אם אפשר לעשות ההפרדה הזאת בעת העתיקה, שאלות, לא יודעים. עכשיו, בהרודיון, לא כל הדברים, ברור שהיה פה מבנה, היה מבנה חרב, המורדים מגיעים, מתקינים את כל הספסלים שאתם יושבים עליהם, מביאים עמודים מהחצר כדי להתקין מחדש גג, ויש פה אכן מקווה. אנחנו לא יודעים מה קרה בהרודיון, זה חדר ההתכנסות, אבל שלא כמו במצדה שיש לך גם חדר גניזה, ושיש לך עוד הרבה מאפיינים ונמצאו שם קטעי מגילות, כאילו, הרבה מאפיינים שאפשר להגיד במצדה זה it walks like a duck לגמרי, פה יש לנו אולם התכנסות שכנראה שימש גם למשמעות דתית, אבל יכול להיות שאין את שאר המאפיינים פשוט כי הם התאימו את עצמם למבנים הקיימים ההרודיאנים, ולא עשו בנייה נרחבת כמו במצדה, ויכול להיות שזה היה מבנה התכנסות. אנחנו לא יודעים. אני עכשיו מדבר ארכיאולוגית יבשה. אני כן רוצה אבל להסב בתשומת לבכם שאנחנו בחדר הכי מפואר מהתקופה ההרודיאנית. ואתם לא רואים את זה. סתם. כי הארמון חרב, אבל כשאנחנו חפרנו בעצם את הספסלים כדי להתקין את הפרגולה, אז יכולנו לראות בעצם ממה המורדים בנו את הספסלים האלה? הם בנו את זה ממה שהיה בחדר כשהם הגיעו אליו, והוא היה חרב. וגם כשחפרנו את החדר פה ליד, מצאנו בעצם את כל מה שהיה פה על הרצפה, והם לא שיוו בספסלים, הם פשוט גרפו לשם. המון, המון, המון שברים של פרסקאות, למשל. אז קודם כל תלבישו את כל הקירות פה בפרסקאות. המון שברים של סטוקו. מה זה סטוקו? טיח מחויר, יפה מאוד. קיור, קף יוד רייש, זה הפועל שאיתו אני בעצם לש ומעצב איזשהו חומר פלסטי, דוגמת חמר,
לכדי צורה. בגלל זה גם, ופה אני חוזר לדבר איתכם ארכיטקטונית, כשאני אדבר איתכם על הצורות שיש לנו באיתור האדריכלי, כל דבר כזה אני קורא לו קייר, מולדינג באנגלית. בעצם זוכרים את אותו בסיס אתי? הנה, יש לנו פה אחד, הבסיס הזה, ואנחנו אוהבים לתת שמות כדי שנוכל לדבר באותה שפה. אז יש לנו פה טורוס, סקוטיה, טורוס, וכל דבר כזה יש שם. אלה הקיירים. אבל אני חוזר שנייה לאיתור של החדר. כשחפרנו את הספסלים, אז אמרנו, היה סטוקו באיתורי תקרה, היה לנו פרסקאות פה. הרצפה המקורית מבצבצת מתחת למילוי המודרני, אתם רואים שהיא בצבע כזה, מה זה מעיד עליה? הפרפר הזה פה? זה בטון, בטון רומי. מה? כן, מה לעשות? זה בטון של הורדוס, כלומר, ובעצם אם עכשיו ננקה פה את כל הרצפה, אנחנו נגלה שהבטון הזה משמר בתוכו נגטיבים של עריכים שהיו פה. כלומר, ומי מכם אחרי זה, כשנצא מפה, אתם תעיפו מבט, יש פה עוד קטע שהוא חשוף עוד יותר, וממש רואים את הנגטיב של המעוינים. כי אז אתה תלך על זה וזה יישבר תוך יומיים. פיתוח זה ממני והלאה, אני יודע להגיד מה היה. לא, זה כסף וזה מורכבות, וגם יש פה איזושהי החלטה, נראה לי, מכוונת, להשאיר את החלל הזה ברובד של המרידות, של בית הכנסת שלו, ולא להחזיר לפה את הרובד ההרודיאני. הבטון הרומי לא היה מאפר וולקני? הבטון הרומי היה מאפר וולקני. עיניך הרואות? אורדוס בעצם אחד מהחידושים שלו בעצם, כשאנחנו מדברים על הכנסה של תרבות, אנחנו מדברים על הכנסה של שיטות בנייה, של חומרים. בעצם הוא הראשון במרחב שעושה שימוש אינטנסיבי בקשתות וכמרונות מצרכים הנדסיים, הרחבה של הר הבית, כל המרחב של אורוות שלמה, הפרוסדור הקשתות כאן, העלייה לתל בארמון השלישי ביריחו, בשומרון, הוא משתמש בכמרונות וקשתות לפי צורכיו. בעצם את נמל קיסריה הוא בונה לפי הטקסטבוק הרומי. הוא מביא תיבות של אפר וולקני, משקיע אותם בקרקע מסוג פוצולנה, לא משנה. בונה תיבות שהוא יוצק אליהם בטון, תיבות עץ, ומשקיע אותם בקרקע, וככה בעצם בנוי נמל קיסריה. בדיוק כמו שאדריכל בן הזמן ויטרוביוס מספר לנו. עד עכשיו לא הזכרתי את ויטרוביוס, אני גם אזכיר אותו לא הרבה בכוונה. וכאן יש לנו בעצם רצפת עריכים, או מי יודע איך קוראים לה? אופוס סקטילה. יפה. מה זה אופוס בלטינית? עבודה. יפה. מה זה סקטילה? לחתוך. לחתוך, נכון, בדיוק, כמו סקשן. אז עבודת חיתוך זה עבודת תשליב העריכים. יש לנו המון אופוסים בלטינית. יש לנו אופוס טסרטום. אופוס טסרטום זה פסיפס. טסרה זה אבן של פסיפס. אופוס רטיקולטום, היותר מוכר פה בארץ כי הארמון השלישי ביריחו בנוי, כל מיני. אז פה יש לנו אופוס סקטילה. מה? חיתוך, עבודת החיתוך. עכשיו, למה אף אחד מכם לא שמע על אופוס סקטילה עד היום, או כמעט אף אחד, והרבה מכם מכירים נגיד פסיפס? יש בבית המקדש, יפה מאוד. אבל פה אני שנייה רוצה להיכנס למקום תרבותי יותר. עריכים, בדיוק כמו היום. רצפה עשויית תשליבים, שאתה יוצק איזושהי תשתית בטון, ואז מטבע בתוכה את התשליבים, את העריכים, שיוצרים תשליב מסוים. נכון, אבל פסיפס בסופו, אז מה ההבדל? ההבדל הוא שמי מכם זוכר את מצדה אולי, ששם רואים רצפה כזאת גם עם נגטיב של עריכים משולשים, שחור, לבן. יש לנו כזה גם בקיפרוס, לאחרונה המחקרים מראים את מה היה במתחם הר הבית, לא יודע אם בית המקדש. למה כן? אוקיי. לרגע חשבתי. מה? מוצאים, גם פה אנחנו מוצאים, העריכים פה היו עשויים מאבן גיר לבנה טובה חזקה, ואבן גיר שנספגה באזור ים המלח בביטומן, ובגלל זה נצבעה בשחור, ואז כששאיפו את זה, זה היה נראה כמו אבנים טובות. עכשיו, אנחנו מאוד אוהבים, כשאנחנו מגיעים לאתרים ארכיאולוגיים, לראות פסיפסים, כי זה משהו שהוא קצת אקזוטי, אין לנו את זה ביום יום. אופוס סקטילה נשאר איתנו עד היום. בגלל זה לא כזה מרגש לדבר על זה.
המון המון, זה תחום שלם, אתה יכול לעשות גם תמונות באופוס סקטילה, ובעצם עד היום כשאתה נכנס למלון, אתה רואה בעצם בלובי שלו עריכי שיש כאלה. בגלל זה אולי פחות מוזר לנו, ואתם אומרים, מה, היה פה עריכים? מי שמע? אבל אם אנחנו נחזור לתקופה ההיא, זה היה יותר יקר. פסיפסים היו באזורים הפחות חשובים פה בארמון. יש בקיסר, אחרי זה בתקופה הרומית, בגדול אופוס סקטילה זה עבודה טובה יותר. למשל בתקופה הרומית קיסריה שהיא הבירה של הפרובינקיה, אחרי זה במאה השלישית והרביעית, אתה תראה שברוב בתי העשירים שם יש אופוס סקטילה, כשאתה קופץ מעמד סוציו-אקונומי אחד נמוך יותר לציפורי, אתה רואה שהם לא יכלו להרשות לעצמם אופוס סקטילה והכל פסיפסים. בשבילנו ציפורי יותר מיוחדת, כי פסיפסים אין לנו ביום יום וזה יותר נהדר, אבל... אבל זה עוד פעם עניין של איך אתה חווה את מה שאתה רואה היום למול מה היה נחשב אז, קצת לשחק עם זה. נכון, המונליזה של הגליל היא בטרקליניום של מי שפרופסור זאב אייס מזהה כבית של רבי יהודה הנשיא. טוב, יפה. אני... כן. אתה אומר, פסיפס היה יותר נחות. מבחינת עלות שלו, כן. לא, אין פה עניין של איסורים, זה נטו עניין של כסף, והכסף, ועלו זה גם עניין של היצע וביקוש. היו לך יותר סדנאות במרחב שידעו להכין פסיפס, למול סדנאות שידעו לעשות חיתוך אבנים מדויק לשם אופוס סקטילה. הרבה פעמים האבן המקומית בארץ ישראל לא מתאימה לזה, ומלכתחילה צריך אבנים מיובאות. בגלל זה במקום כמו קיסריה, שהיה הנמל הראשי והשער של כל יבוא השיש, סליחה, אז אתה תמצא את זה יותר, כי גם שכבה סוציו-אקונומית וגם גישה למשאבים, וכנראה הייתה שם סדנה שפעלה ועשתה את זה, למול ציפורי או אפילו מגדלה או בתי כנסת בגולן, שלא כל כך יכולים להרשות את זה לעצמם. אבל רבי היה אחד הטייקונים הגדולים במרחב. עוד פעם, אנחנו מדברים על הממצא. כן, לא, אמרתי לפי הזיהוי של פרופסור זאב וייס, אני לאו דווקא, אני טוב ביהודה. אז אני רק מצטט לגבי הגליל. מה עוד אפשר להגיד לפני שאנחנו נחזור שם לסיביר? שאלות? עד כאן? אוקיי, אז אני מזכיר לכם כשאתם יוצאים להסתכל פה על העריכים, ואנחנו נלך לדבר טיפה עוד יותר ארכיטקטורה. כתוב שאסור לשבת. אני אעבור פשוט לצד שני. בסדר? אוקיי, אז פה יש לנו קצת בית קברות לפריטים, אבל לפני שאני אתייחס אליו, אני רק אגיד שאחד הממצאים המעניינים מהשנים האחרונות זה שכשחפרנו כאן, מתחת, זה מכוסה עכשיו, וכאן מתחת, מצאנו מבנים מהמאה השלישית לפני הספירה, הלניסטיים. כלומר, כשהורדוס ניהל פה את קרב המנוסה שלו, כבר היה כנראה משהו על הגבעה. היא לא הייתה גבעה ריקה, יכול להיות שהם אפילו התבצרו. אתם כולכם עומדים עכשיו מעל בור מים מהתקופה ההלניסטית, שהכיסוי שלו שם זה איפה שהדק עץ הזה, כדי שאנשים לא ייפלו. ואם אתם רואים, אני עומד פה, יש את הסטילובט ורואים את העמודים, שבשלב מסוים הייתה פה את הסדרה המזרחית הזאת, שאמרנו שאולי הייתה פה מזרקה. ובשלב מסוים, כבר בתקופה של הורדוס, בונים קיר שבעצם סותם את כל הפורטיקו, את כל הסתיו המזרחי. אנחנו יודעים את זה כי בתמונות של חפירות הפרנציסקנים יש כאן פרסקאות על הקיר הזה. ובעצם... את כל שורת העמודים הזו, אמרנו שאנחנו בתוך איזשהו גן שהיה מוקף מארבעה צדדים בשורות עמודים מקורות, ובעצם המגדל המזרחי נדחף לשורה המזרחית בגלל שהיית צריך להכיל צורות רבועות על המבנה הכללי המעוגל, ובשעה מסוים נבנה פה איזשהו קיר מסך כזה, ואנחנו רואים את מה שנשאר ממנו, שאתה רואה בעצם שהעמוד זה לא מדובר בעמוד שאחוז לקיר, בחצי עמוד כזה רק ליופי, כי הוא בעצם החוליה פה עגולה לגמרי, וגם כאן מי מכם שאחרי זה ירצה יראה שכאילו מדובר בעמודים מלאים, והקיר בעצם נסמך עליהם, ניגש אליהם. מה? זה
פשוט כי הוא לא שרד שם. במקור, בחפירות של קורבו, גם פה הקיר פורק, בחפירות של קורבו רואים אותו רץ לכל האורך. מה שמעניין לראות פה, באמת זה הבסיסים האלה, זה שחזור משנות ה-60, אבל הבסיסים של העמודים, אלה הפריטים היחידים שנמצאו באתרם מהאיתור המקורי של הארמון. באתרם אני מתכוון שלא זזו. אוקיי? ואם אתם זוכרים, אמרנו שיש בסיס, שזה בסיס עתי, זה הבסיס שמתקבע בזמן של הורדוס. יש לנו כל מיני סוגים של בסיסים. עכשיו, זה, לפי הארכיטקטורה הרומית, זה הבסיס שהרומים הם הכי אהבו. אבל אם אני אתקטנן איתכם, אם עכשיו הייתי בוחן בסיס מרומא, או בסיס מאסיה הקטנה, מהתרבות ההלניסטית, הייתי מגלה שהבסיס הזה מגולף לפי העיקרון ההלניסטי. כלומר, גם כשהורדוס מכוון את כל הארכיטקטורה שלו למקומות רומיים, אתה לא יכול להיפטר לגמרי מהזהות שלך. זה שכבות, אם אנחנו מדברים על איתור אדריכלי כאיזושהי שפה, וכל השמות של הקיירים זה האותיות, הבסיס הזה זה מילה, כל העמוד זה איזשהו משפט, אז אתה רואה שכשאתה מסתכל בזום אאוט על המשפט, הוא נראה באווירה רומית, אבל כשאתה יורד לרמת האותיות, אתה, זה, ההבדלים הם מינורים ואני לא אכנס אליהם, אבל ברומא לא יהיה את החלק הזה, ברומא לא יהיה חלקים כאלה, ברומא החלק הזה יהיה שווה במידה שהוא יוצא החוצה על החלק הזה, כל מיני דברים קטנים. אבל בסוף כשאתה מסתכל עמוק, אתה מבין שאתה מסתכל על איזושהי יצירה הלניסטית, על המשאפ הזה. עכשיו תפתחו בעמוד 9 את החוברות שלכם, אתם רואים צילום משנות ה-60 של החלק הזה. ממש, שני העמודים שאתם רואים פה בצילום, אלו שני העמודים הללו, מראשית שנות, מהצילום של גדעון פרסטר מ-67, נלקח בערך מכאן ומסתכל לכאן. אם אתם מסתכלים היטב, אז אנחנו רואים שיש פה עוד איזושהי כניסה שעכשיו היא חסומה בדיקטים, אבל אם אתם מסתכלים היטב, אתם רואים שיש פה ממש איתורי טיח שרובם לא נפל. אתם רואים שמעל הכניסה יש איתורי טיח שמחכה בניית גזית, ושרק חלק קטן ממנו שרד בימינו כאן. אתם רואים, אם אתם מסתכלים טוב, ממש אפשר לראות זה כאילו אבני גזית, משהו שמזכיר את הכותל כביכול, סיטוט שוליים כזה, אבני גזית, ובתמונה רואים שהחלק הזה ששרד פה, בעצם התמשך פעם לכל האורך הזה. בתמונה אחרת של הפרנסיסקנים, מתחת רואים את הפרסקאות בדיוק כמו בחדר הכניסה. אז ככה אנחנו יכולים להבין איך הארמון היה נראה. פרסקאות באחד לכאן, מכאן איזושהי בנייה שמחכה בניית גזית, איזשהו טיח סטוקו שעושה איתור של בניית גזית. ואם תסתכלו עוד, אתם רואים שממש על הזווית של הקיר שרדו פה בצילום שני איתורי טיח, ושיש כאן צבע מאוד כהה. אני אגלה לכם שבתמונה המקורית הוא אדום. כלומר, שגם לא שרד. כאן היה פס אדום למעלה. רואים עדיין חלק מאיתורי הטיח. אתם רואים שם למעלה? בעצם זה איתורי סטוקו שמחקים את אותם סדרים אדריכליים, את האנטבלטורה, את החלקים שמעל העמודים, לפני התקרה. כשאני בא לשחזר עכשיו את העמודים בהרודיון, ואני רוצה לנסות לחשב מה היה הגובה של העמוד, ומה היו קורות הארכיטרב מעליו, ואז גובה התקרה של המעבר המקורה שהיה פה, כי אמרנו זה פתוח ופה זה מסדרון מקורה, אני יודע שאיפה שאני מוצא עדיין איתורים בקיר, בטוח לא הייתה שם תקרה, התקרה הייתה מעל. עכשיו, אני תכף אדבר על ויטרוביוס ומתמטיקה ועמודים קורינטיים, אבל כשניסיתי לשחזר במחקר שלי מה היה גובה העמוד הזה ביחס לפרופורציה של לפי פרופורציה רומית, ביחס לקוטר של העמוד, אתה יכול לחשב את הגובה שלו. אם אני אלך לפי מה שויטרוביוס אומר לי, העמוד יוצא הרבה יותר מדי גבוה, באופן לא הגיוני. לא הגיוני מכמה סיבות, גם כי העמוד יצא לפי ויטרוביוס קרוב ל-7 מטרים, וזה לא הגיוני גם כי עמוד בקוטר של 60 סנטימטר זה דק מדי בשביל להתנסה לגובה של 7 מטרים, וגם כשאני חושב איפה אני נמצא, אני בארמון של הורדוס, זה מאוד חשוב, 7 מטרים זה מונומנטלי מדי למה שקורה פה. זה 7 מטרים אתה תמצא במקדש אוגוסטוס ורומא, בשומרון, בקיסריה, זה הסדר גודל. 7 מטרים זה בערך 20 רגל רומית.
כשאני הלכתי לאיפה יש לנו עמודים קורינטיים שעדיין עומדים עוד מהעת העתיקה בישראל, היחידים שנשארו עומדים ולא נהרסו? לא, שם רעידות אדמה, חביבי, כלום לא נשאר עומד. אתרים של הורדוס, תחשבו על אתרים של הורדוס. מצדה. הארמון הדרומי, הארמון הצפוני במדרגה התחתונה, יש לנו בקיר את העמודים שהם צמודים לקיר מלמטה עד הכותרות כולל. בבית שען אתה יכול לראות כי הם נשכבו, אבל את הגודל... בית שען זה 200 שנה אחרי הורדוס, זה אופרה אחרת. יש שם חלקים הרודיאנים, אבל הם לא... מולפים לא שלם, רק מה שרואים. נכון, אבל העמודים במצדה עומדים צמודים לקיר, אבל מולם עמדו עמודים שהתייחסו אליהם והיו זהים, אז הם כן משקפים לי נאמנה את הפרופורציה. עכשיו פה אני עושה טיפה מתמטיקה וויטרוביוס. לפי ויטרוביוס, היחס... בין גזע העמוד, כלומר החלק העגול שהוא לא בסיס ולא כותרת, בין גזע העמוד לגובה הכולל, כלומר עם הבסיס והכותרת, הוא 5:6. כלומר, 5/6 מהגובה יהיה זה, ועוד שישית זה בסיס פלוס כותרת. כשאני בחנתי את זה במצדה, זה יצא ביחס של 4:5. כלומר, טיפה יותר נמוך. כשאני חישבתי פה 4:5, יצא לי 10 סנטימטרים הבדל מהגובה הכי עליון של האיתור. כלומר, בעצם החישוב המתמטי מסתדר עם לפחות מה שנשאר מהאיתורים בשטח לפי חישוב של האיתורים המקוריים כמו שהם נמצאו. לא, אנחנו נדבר על זה שם כשנראה כותרות. אני לא רוצה לדבר עכשיו על מה שלא רואים, אבל... מה זה מלמד אותי? זה מלמד אותי שהורדוס עם כל כמה שהוא היה כביכול רומי ומכניס את הכותרת הקורינטית שהיא הרבה יותר רומית ועושה הרבה דברים רומיים, עדיין המודול האדריכלי המתמטי שעובד לפיו הוא לא רומי. אני לא יודע אם הוא כזה שהוא רק של הורדוס, רק של יהודה, או שאולי הוא העתיק את זה מאלכסנדריה. עוד אין מספיק מחקר באלכסנדריה כדי להבין את המתמטיקה בבסיס של האיתור שם, אבל זה סופר מעניין, אפרופו שכבות של זהות, בין הרומי להלניסטי, אם בן רומא היה נכנס לארמון הזה כשהוא היה עומד, הוא היה מזהה את עצמו. אבל גם בין התרבות ההלניסטית היה מזהה את עצמו. כאילו הדברים, זה הכל, זה נשמע לכם קצת קטנוני, אבל זה דברים שבסוף מתחברים אחד לשני. מה גורם לנו להרגיש בבית, במובן הלא מודע, הלא ישיר של הדברים האלה. וגם זה מלמד אותי על התפתחות תעשיית האבן בזמן של הורדוס. אחרי זה, 100 שנה אחר כך, כבר מאוד ברור שמופיעים פה דברים שאני אראה בשער האימפריה, כי זה כבר נהיה חלק מהאימפריה הרומית, אבל אלה הצעדים הראשונים. הם עוד לא יודעים איך לעשות את הדברים האלה, אז בשאלה האם הם העתיקו מספר סטיקיצות, או שהיה להם איזשהו מודול מתמטי, התשובה היא כן, הם ידעו לעשות את הדברים בול, היה להם מודול מתמטי, אבל הוא היה אחר מזה של רומא. וזה איזשהו ממצא שבעיניי יש בו איזושהי ייחודיות. יש פה שלט, בדרך כלל שואלים אותי, אז אני רק אגיד, בארמון נמצאו המון דברים שקשורים גם לצבא הרומי שישב פה בין לבין. אחד מהממצאים היותר אקזוטיים זה באמת חותם של פונטיוס פילטוס. זה לא אומר שהוא עצמו היה כאן, פונטיוס פילטוס היה הנציב הרומי על יהודה. הוא מוכר בעולם בעיקר בתור זה ששפט את ישו לצליבה. היום הוא מוכר בעולם הארכיאולוגי בתור הנציב ששרת פה הכי הרבה זמן, כמעט 20 שנה, ובגלל זה בתקופתו נבנו הרבה מאוד מונומנטים בירושלים. הרחוב המדורג, בריכת השילוח, כל מיני דברים כאלו שפעם נתפסו כהרודיאנים, היום אנחנו מבינים שהם פוסט הורדוס, תקופת בין הנציבים, בין המרידות, סליחה, התבלבלתי, ימי הנציבים, ופונטיוס פילטוס נהיה הרוקסטאר של התקופה הזאת בשנים האחרונות. כן. למה זה נסגר? ומה היה מאחורה? אז אמרנו שמאחורה הייתה פה... אוקיי, החצר, אנחנו עכשיו נדבר על החצר, על הצורה שלה בכללי. החצר מורכבת מאיזשהו מלבן שהוצמדו עליו שתי אכסדרות. אלמנט מין אפסיס כזה לנוי. בדרום יש פה אחת, ובצפון יש פה אחת. בשלב מסוים בונים אכסדרה שלישית, המזרחית, שבעצם יש לה נישה בקצה. אז כאילו אם תסתכל, אתה תראה שהקיר הזה והקיר הזה קצת יוצרים חצי עיגול, ואז יש נישה. אמרנו שפה היה כנראה מזרקת המים. זה בנייה הזאת מאוחרת זה. יותר, הנישה הזאת. אבל כן, אבל הרודיאני. אמר, יש פה שלבי הכל הרודיאני. כן, אנחנו רואים, פה רואים יפה מה זה הכוונה שקיר ניגש לקיר. רואים שהנישה מאוחרת לקיר שהיא נסמכת אליו. אוקיי, אבל אם תראה שהקיר שהיא נסמכת אליו, אחד מקירות המעטפת, אם תסתכל על המגדל המזרחי, אתה רואה שהקיר ניגש אליו ולא משולב בו. אבל הסיפור
כך הרודיאני, אין את הנישה ב... הסיטוט מאוד הרודיאני, כי זה בין... למה זה נסגר? לא יודעים לגמרי. מילה לגבי הסיטוט ההרודיאני, הוא מאוד מפורסם בגלל הכותל, אבל הסיטוט הזה היה רק באבנים מונומנטליות, כאילו באבנים שלא ציפית אותם בטיח, ואמרנו שהנארי זה אבן דפוקה והכל היה מתוייך פה, ואז אין לך מה להשקיע בסיטוט חיצוני מאוד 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 מוקפד, אם אתה מכסה את זה בטיח. דבר שני, בונים ככה גם בזמן אדריאנוס, עם שיטוט שוליים כמעט זהה, גם הצלבנים, אצלנו בתור היהודים שחיים את הכותל, זה הורדוס, הורדוס, הורדוס. אבל למעט הכותל, יש מעט מאוד מקומות שזה מופיע. הכותל, מערת המכפלה, זה לא הבונטון בהכרח ההרודיאני. לפחות לפי הממצא, ברוב המכריע של המקרים אין לנו סיטוט שוליים הרודיאני, בעיקר בגלל שזה היה מכוסה טיח. הטבעת גדעון פרסטר מצא אותה לפני 70 שנה, ואני לא חושב שיודעים בדיוק איפה היא נמצאה. גדעון פרסטר... אוקיי. יכול להיות. אני יודע ש... אני זוכר כשהוצאנו מהקמת את הארגזי ממצא של גדעון שאף אחד לא הסתכל עליהם 50 שנה, ופתאום נמצאה הטבעת הזאת. אני לא בטוח שהיה רישום... קשה לי... הטבעת של פונטיוס פילטוס. קשה לי להאמין שזה היה למטה, כי למטה לא היה חפור. כשהוא בא ועבד פה, רק החלק הזה היה חפור בארמון. היא לא מוצגת כרגע. אם היא תהיה מוצגת, זה יהיה במוזיאון ישראל, כי זה ממצא מספיק חשוב כדי להגיע לשם. אבל לדעתי היא עדיין בתהליכי שימור, והיא הייתה מוצגת ל... תראו, זו חפירה ארכיאולוגית שלא נגעו בה, היא הייתה מתה. גדעון פרסטר הגיע הנה שנתיים, הם עבדו פה, אבל בעיקר להכשרות, מה שהוא הגיע פעם בשבוע לראות איך הפועלים מתקדמים, ואז הם הראו לו מה הם מצאו במהלך השבוע. הוא אמר, אוקיי, את זה תזרוק, את זה שים בארגז, את זה שים בארגז. הארגזים נשלחו לקצין מטה לארכיאולוגיה, עמדו במחסנים במעלה אדומים עד לפני 7 שנים, ואז המשלחת, כחלק מזה שעכשיו אנחנו לא חופרים, אז אנחנו מאבדים את כל הממצא של משלחות עבר, כולל כל קרח הרודיון תחתית, כל מה שקשור, אז בעצם אתה פתאום מגלה איזה פנינים יש לך. גדעון פרסטר זה בבקשה. חפירה משוגעת בעצם. ונבין קצת יותר טוב את הגאונות שבהכנסה של מבנים מרובעים לתוך מבנה כללי עגול. אז הנה, אני עכשיו מעמיד את... זה מועמד כמו השטח, המגדל המזרחי הגדול שמה. אתם עומדים בחצר, כבר אנחנו יודעים, ילדים גדולים יודעים לזהות סטילובט, אז עכשיו אני עומד באזור מקורה בעצם, והתוכנית שאתם רואים פה היא התוכנית כמו שהיא הייתה בימי הורדוס, כלומר כאן יש לנו כבשן של ימי המרידות, תמחקו אותו, אמרנו שכאן יש מסדרון, אנחנו רואים את הקיר, אל תבואו איתי. אני עכשיו עומד בעצם במרכז הצלב, אתם רואים שיש פה מין כמו צורה של צלב שמן כזה בחדרים, אני עומד באמצע של זה. יש לנו פה חדר קטן, פינה אחת, זה הפינה הזו. כאן זה קבור, אבל האבנים האלה זה של הקיר, המקביל לקיר הזה, זה הפינה הזו. תמחקו את זה, זה קפלה, קפלה ביזנטית, אבל רואים את הפינה הזאת. וכאן יש עוד פינה, ואני עומד באמצע של איזושהי חצר. גם כאן היו עמודים, שני עמודים, שני עמודים, שני עמודים, שני עמודים. ובעצם, אם אנחנו חושבים על הרודיון מנקודת מבט של אדריכלות רומית, אתם רואים ששמתי פה עוד איזשהו חץ שמכוון מהכיוון שאני נמצא בו אל המגדל המזרחי. בעצם אם אני אתקדם לפי הציר הזה, אני מתחיל בקיר ההוא, ואז אני הולך בחלל מקורה. פה אני נפתח לחצר שאנחנו קוראים לה החצר המצולבת, כי יש לה, היא נראית כמו צלב ויש לה 4 אגפים. ואז אני נכנס עוד פעם, פה אני עובר, יש כאן עכשיו עמודים. דמיינו גג, פרסקאות, סטוקו, כל הג'אז הזה. ואני הולך, ואז אני נפתח אל גן. נורא יפה. ואז אני נתקל במגדל המזרחי, פאר היצירה, שתשלימו אותו עוד איזה 4 קומות למעלה. אוקיי, כולם איתי, הבנתם את הציר הזה? למה אני ממציא פה דברים ואומר צירים? תעברו לעמוד 5, בבקשה.
ואנחנו רואים פה בעצם את אותו דבר, את הציר הזה, ואת מתחתיו, בצד, אז בצד שמאל למעלה אנחנו רואים את הרודיון. צד מתחת אנחנו רואים דוגמה לבית טיפוסי רומי, של אדם עשיר ומבוסס, לא דלת העם, אבל בית טיפוסי רומי, שבעצם הציר שאני הראיתי לכם עכשיו, מהדהד איזשהו משהו, איזשהו אלמנט תרבותי מאוד מאוד חזק. כן, כן, מי שהיה בפומפי, בית אטריום קלאסי. אז בעצם אנחנו קוראים לבית הזה בית אטריום. מה הכוונה? אם תסתכלו על הבית הזה, אתם רואים שיש לו כניסה צרה כזו. אתם רואים פה כניסה צרה בחלק העליון. ואז נפתחים למין חצר פנימית כזו, קטנה. כאן, אני בבית של בית פנזה בפומפי רשום, אז מהחלק העליון שלו אתם רואים שיש כניסה צרה, ואז יש יציאה לאיזושהי חצר. אתה עובר דרך איזשהו חלל, יציאה לעוד חצר עם עמודים, ואז בסוף כאן אני אגלה לכם שהריבוע הגדול הזה זה גן. אוקיי? בעצם החצר הראשונה נקראת אטריום, זה חצר קצת כמו פה שיש, היא פתוחה, אבל אתה נכנס לבית, יש לך חצר עם גג קטן פתוח, שיש בו רעפים שמנקזים את המים, ובדרך כלל יהיה לך אלמנט מים, בור מים במרכז. כל חיי הבית התנהלו סביב החצר הקטנה הזו. נכון. עם פלוביום, קומפלוביום, אני לא רוצה להיכנס לזה. ואז בעצם אם אתה ממשיך, כשאתה עובר את שאר חלקי הבית, אתה מגיע אל הגן ואל החלק המרכזי, היפה, הייצוגי. ובעצם ופה נתתי דוגמה אחת, יש אין ספור דוגמאות לדברים האלה, זה נקרא בית אטריום. ובהרודיון, אם אנחנו לא נחשוב על זה כחצי מערבי וחצי מזרחי, כלומר חצי של חצר וחצי של חדרים, אלא נחלק את זה בציר אחר, אנחנו נראה שיש לנו פה סימטריה שמהדהדת את האדריכלות הרפובליקאית הרומית. ועוד פעם, אם אמרנו שכל הרעיון הזה של הארמון העגול הגדול זה שופוני ינס הלניסטי, פתאום כשאנחנו יורדים רמה אחת פנימה, אנחנו רואים שמערך החדרים, הטרקלין והציריות הזאת של המבטים, מהטרקלין לגן ואולי החצר המצולבת יחד עם הגן כאיזשהו הדהוד לבית אטריום, אנחנו מדברים רומא. אנחנו מדברים רומא, וזה סופר מעניין, בגלל שאורדוס ממחיש פה איזה שהם שילובים שממש ממש ממש לא טריוויאליים. עכשיו, אותו מערך של חדרים שיש בחצר, סביב החצר המצולבת, יש לנו יסוד לחשוב שמדובר בחדרי המגורים הפרטיים של המלך. כלומר, החדר הזה והחדר ההוא, ההוא וזה. למה? סביב האטריום? כן, גם כי בבית האטריום, אמרנו, רוב חיי הבית התנהלו סביב האטריום, והחלק הייצוגי יותר היה בטרקלין ובחצר מאחורה, אבל גם כי הם ממוקמים פה בין הטרקלין לבית המרחץ שבו אנחנו נבקר, וגם, עכשיו אני קופץ, אם תסתכלו למשל במצדה, הארמון הצפוני במצדה, אנחנו רואים שהארמון הצפוני גם מחולק מדורים מדורים. כשיש לנו את המדרגה העליונה ביותר, פה, מה שמסומן א', אנחנו רואים שיש לנו מרפסת חצי עיגול של עמודים יונים ומערך של חדרים פרטי. כשהדרגה התחתונה המפורסמת ביותר היא בעצם הטרקלין, אירוח של מצדה, אבל אף אחד, כנראה שהרבה פחות אנשים הגיעו דווקא לדרגה העליונה שהייתה החדרים הפרטיים של המלך. וגם אנחנו רואים שהדבר הזה, אם תקפצו למעלה, וילה יוביס, אחת הווילה שבנה טיבריוס, מאוד מפורסמת, שנבנתה 40 שנה אחרי הארמון הצפוני במצדה, מהדהדת את אותו מערך חדרים של מצדה. אתם רואים שיש לנו מרפסת חצי עגולה ומערך חדרים קטן פרטי ממש לידה. ופה קורה משהו מוזר. אנחנו רואים דברים שמופיעים אצל אורדוס פעם ראשונה, שאחרי זה אנחנו רואים אותם באדריכלות האימפריאלית, והם הופכים להיות איזשהו מודול. העניין הזה של חצי עיגול וחדרים פרטיים, או חדרים פרטיים, זה, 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 זה משהו שמופיע במצדה ואז בווילה יוביס. הדוגמה היותר מובהקת, אם תעברו עמוד אחד קדימה, אוקיי? זה בעצם החצר שאתם עומדים בה. החצר שאתם עומדים בה, אמרנו שיש בה שתי אכסדרות, צפונית, דרומית וצפונית. ובעצם המודול הזה של מלבן עם שתי אכסדרות, הוא מופיע בשניים מהמתחמים היותר מפורסמים באדריכלות הרומית, הפורום של אוגוסטוס והפורום של טריאנוס. כולם נבנים אחרי הרודיון. אז מה קורה פה?
למה בהרודיון אנחנו רואים פתאום הבזקים של מצד אחד דברים שמהדהדים את רומא הרפובליקאית, מצד שני דברים הלניסטיים, ומצד שלישי דברים שאחרי זה יהפכו להיות מודולים אדריכליים רומיים סופר קנוניים. כלומר, כשאתם אומרים לכל חוקר אדריכלות פורום אוגוסטוס, פורום טריאנוס, אלה דברים שכאילו שיעור ראשון במבוא כללי לארכיאולוגיה רומית לומדים עליהם. דינמיקות של מזרח ומערב. רומא כבשה את המזרח, אבל המזרח אולי כבש את רומא מבחינה תרבותית. הד לזה אפשר למצוא גם בזה שהאדריכל של פורום טריאנוס היה בחור שקראו לו אפולודרוס מדמשק. בחור שבא מהמזרח תכנן את זה. יכול להיות שאפולודרוס מדמשק, הוא כנראה לא היה בהרודיון, אבל יכול להיות שאנחנו מדברים על איזושהי אדריכלות שבעצם נוצרת כאן, בלבנט, בזמן הזה, ימי הראשונה לפני הספירה, שהיא הלניזם הדור הבא, כבר שילוב של מודולים הלניסטים ורומים שאחרי זה ילכו ויכבשו את רומא. בואו נבקר בקטנה בבית מרחץ, בכותרות, ואז אנחנו נתחיל כדי להגן על הפרסקאות שלו, כיסו אותו מחדש. כל מה שמעל הכיסוי נשטף ואין לנו יותר. המתחם הזה היה חדר האוכל של המנזר הביזנטי, ובגלל זה עוד רואים פה את הצלב שהם חקקו לעצמם. והם גם פרצו, פה לא היה נגיד פתח, הם פרצו את כל הדברים. אבל יש לנו פה בית מרחץ רומי פרסה. אני נמצא עכשיו באפודיטוריום, חדר החלפת הבגדים. אוקיי? בית מרחץ רומי מורכב, אתם מכירים את זה בגדול. אני רק אצביע על זה שיש לנו גם בית מרחץ בסגנון היווני, שאין לו רצפה כפולה בחדר החם ואין לו את כל הדברים האלה. בארץ יש דוגמה לזה בארמונות החשמונאים ובתל הנפה וכל מיני כאלה. עצם העובדה שהורדוס בוחר להכניס בתי מרחץ בסגנון הרומי מעיד על בחירה מודעת של אני רוצה את זה. כי אם היינו מדברים על איזשהו אלמנט תרבותי שהולך ומפעפע במרחב, היינו מצפים שקודם יגיע הנה בית מרחץ היווני, כי יוון הרבה יותר קרובה, ואז יגיע הסגנון הרומי. אבל לא, הבחירה של הורדוס מצביעה, ופה יש, אם דיברנו בתחילת הסיור על אלמנט של זהות, שהמקומות הלא מוכרים והמקומות המוכרים, הבחירות המודעות, הבחירה בבית מרחץ רומי היא בחירה מודעת. בית מרחץ רומי מתחלק לשלושה חלקים, שלושה חדרים. אחרי הפודיטוריום יש לנו פריגידריום, טפידריום, קלדריום. פריגידריום, מה זה? קר כמו פריג'ידר, בדיוק. קלדריום, חם כמו קלדרה של הרגש. וטפידריום, כמו טפיד, פושר באנגלית, לזה אין לי איזה שטנץ מצחיק. חשוב להגיד, אנחנו לא מדברים על חמת גדר, ואנחנו גם לא מדברים על בתי מרחץ אימפריאליים כמו ברומא, שאתם רואים שם בריכות בטמפרטורות שונות. זה לא אונסן יפני. מה שקורה פה זה הרבה יותר חמם טורקי, וחמם טורקי בעצם זה אותה תרבות שפשוט התפתחה ולא הפסיקה בשום שלב במרחב. החדר החם, אנחנו מדברים על חדר שהרצפה שלו כפולה, הוא מאוד מאוד חם, ויש בו אגני מים. ויש בו פתחים, ואפשר להחליט אם רוצים עכשיו המון עדים או סאונה יבשה, אבל בשום שלב אין פה בלופ למים, קפיצות ובריכות וכזה. אז פה זה גם החדר שנמצאו בו כל הגרפיטי של החיילים הרומים השבוזים שסיפרתי לכם קודם, ואמרנו שבאמת הוא גבוה יותר כי יש עדיין פרסקאות בכל החלקים התחתונים. הם התפרסמו דווקא על ידי הפרנציסקנים, מהמעט פרסומים שהם כן הוציאו לפועל. זה הטפידריום, זה החדר אמצע, ומה שמייחד את זה הרבה יודעים, זה בעצם כיפה שאומנם עברה שימור, אבל היא לא עברה שחזור. זו הכיפה שעדיין עומדת מימי הורדוס, וחלק נותנים לה את התואר של הכיפה הכי קדומה בעולם שעדיין עומדת, מהמאה הראשונה לפני הספירה. היא הייתה אחד האזורים המוכרים הראשונים בהרודיון. אנחנו יודעים שרובינסון זכה לחדר הזה, החור הזה היה פתוח, האוקולוס, החור בלמעלה. החור שימש עוד פעם כדי לשלוט בעדים, בטמפרטורות, לפתוח ולסגור לפי הצורך. הפרסקאות שפה, שרואים אותן קצת מבצבצות, מיוחדות כי יש להם מערכים שונים ממה שראינו, ומופיעים עליהם ציפורים, שזה איזשהו חידוש בנוף הלא פיגורטיבי של יהודה, שאמרנו כל ירושלים, שני דגים וציפור או משהו כזה. אנחנו רואים שבמרחבים המאוד מאוד פרטיים של הורדוס הוא מרשה לעצמו לעשות אחרת. זה הפריגידריום,
הוא קטן מאוד ומשולש כי זה, ואנחנו רואים פה תצוגה של כמה מהכותרות השמורות יותר שעוד נדבר עליהן. ומהטפידריום עברת אל הקלדריום. מי שרוצה יציץ שם, אבל אנחנו עוברים לפה. שלום. זה קליגולה 2. הג'ינג'י זה קליגולה 1 והוא קליגולה 2. זהו, אז... וואו, איזה שמש. אהלן. זה לטרינות זה משהו מאוד ציבורי, אנחנו בארמון פרטי, אנחנו לא יודעים בדיוק איפה הוא עשה, כנראה בתוך איזה קד ואחד המשרתים לקח. טוב. החדר עם הכיפה, איך הוא נקרא? טפידריום. לא, טפידריום אמרת זה... לא, היינו באפודיטריום, חדר החלפת הבגדים, הכיפה הטפידריום, המשולש הקטן פריגידריום, וזה הקלדריום. הקלדריום, עכשיו פה אתם צריכים דמיון, ואני מקווה שיום אחד ישחזרו את החדר הזה לפאר תפארתו. המשולש. פריגידריום, כמו פריג'ידר. בעצם כאן אנחנו רואים, שנייה. כאן אנחנו רואים את הצינורות בקיר, אנחנו רואים את העמודונים שהרצפה הכפולה עמדה עליהם. הרצפה הכפולה נקראת היפוקאוסט. קאוסט, אם אני זוכר נכון, זה חם בקטע רותח, בקטע משמיד. בגלל זה הולוקאוסט, שואה. הולו זה כוללני, כמו הוליסטי. היפו זה תחתון, כאילו החום שלמטה, היפוקאוסט. זה העמודונים האלה, והרצפה מעליהם נקראה סוספנטורה, כלומר רצפה תלויה, סוספנט. ואז החום עבר בקירות דרך הצינורות האלה שנקראים טובולי. הכבשן היה כאן, רואים עוד למטה את החורים שלו, גם הקשת הקטנה הזו, וגם כאן מאחורי הבעלה רואים את הפתח של הכבשן שהיה מאחורי הקיר הזה. ובעצם יש לנו בחדר הזה המון נישות, אתם רואים פה נישה, שם נישה. כאן הייתה נישה שרואים שהייתה מעוגלת. המון נישות שבהם היו אמבטי המרחץ. כי אמרנו, אין פה בריכה, זה יותר כמו חמם טורקי. וכאן החדר היה סגור, בגלל המילוי מאוד מאוד קשה להבין את זה. אבל אתם רואים שהקיר מתחיל להתעגל כאן, כאן היה חצי אפסיס כזה. דמיינו כמו במצדה. בעצם כמו במצדה, החדר היה סגור. כאן נמצאו גם פסיפסים שהפרנסיסקנים לקחו, דה סוסי לקח ללובר, והפרנסיסקנים לקחו... למחסנים שלהם בירושלים. כאן, הנה, אתה רואה את ה... בעצם רואים את זה בתוכנית. למי שירצה לפתוח בעמוד 4, רואים בעצם את כל המערך של בית המרחץ. ואנחנו עכשיו בחדר הכי גדול, ורואים את הקיר המעוגל פה, מתחיל להתעגל כאן עם האבנים הללו ככה. ומתחבר לשם. כן. כן, אנחנו לא... משהו לא מסתדר בכלל. כן. החדר עם הכיפה, זה אמור להיות החדר שבו... הפושר. יש את העיבוי של המים, והכיפה נעשתה על מנת שהטפטוף של המים... לא רק, לא רק. גם פה היה לך כימרון... גם כן להיות כימרון. אתה רואה? היה פה כימרון חביתי גדול כזה. אתה רואה את התקרה שמתחילה... אוקיי, זה היה כימרון. כן. הכיפה... כדי שהמים יזלו לאורך הקיר ולא יטפטפו למטה. כן, כן. הכיפה, פה היה פחות עדים. עדיין יכולת לשלוט בזה, אבל זה היה החדר החם ביותר. ושם מה, זה לא היה חם? שם זה החדר הפושר. אמרנו, קר, פושר, חם. טוב, בואו נמשיך. אגב, הורדוס הרבה פעמים בחדרים הקרים שלו פשוט שם מקוואות. זה פתר לו, סגר לו את הפינה. טוב, קצת מה ש... מה? המסרון של אטריום אמרת שהוא היה גלוי. זה דגם שהוא לא הכי מודכן, אבל הוא קצת למי שרוצה סיכום ביניים לפני שנעשה זריז תצפית לכל מה שדיברנו, אז רואים פה בעצם את הארמון כמו שהוא נראה לפני שפיכת האפר המלאכותי, כשאתם רואים בעצם את חצאי המגדלים, ורואים שהוא היה מבנה מאוד מאוד גבוה עם בערך 5 קומות בקירות ההיקפיים. אנחנו עכשיו רואים פה את חצי המגדל הצפוני, אנחנו כאילו עומדים כאן ממש. והנה החצי המגדל הצפוני מתחיל כאן. רואים את הכניסה של פרוזדור הקשתות כאן, והנה המגדל המזרחי.
בשלב מסוים, כששופכים את המילוי, אז בעצם זה הגיע לגובה הזה, פחות או יותר. אוקיי? ככה שבעצם רוב המבנה כבר לא היה גלוי לעין כלפי חוץ. ואמרנו שהיה גרם מדרגות מונומנטלי שרץ מעל פרוזדור הקשתות, וזה נבנה לפני ההבנה הזו, והתחבר כנראה איפשהו כאן להר. נכון, אמרנו שזה היה גרם טקסי שהוא לא באורדוס במובן מסוים החליט לסגור את ההר, כי זה הגישה כאילו פשוט לא הופכת את זה למשהו שאתה יכול לעשות ברמת היום יום. אנחנו רואים פה ממש את ה... הוא לא כאן, הוא לא מופיע כאן. הוא... לא במודל, אבל הוא עבר פה. על גבי, כן, הוא התחבר איפשהו כאן. אז איפה הכניסה? הגיע עד למעלה? כן. הייתה כניסה למתחם? זה מעל גובה ההשתמרות, אבל כנראה שכן. פשוט זה לא מופיע במודל הזה, כי זה מלפני, הבנו, כל המשלחת הבינה את זה אחר כך. איפה הפתח בגג של ה... עכשיו, אנחנו... ראה זה? את הכיפה הזאת של הבתי מרחץ. נכון, אז היא כאן, נכון. רואים את החור שלה. בעצם הכיפה הייתה... כיסו אותה בחול כדי לתת לחץ מכני לכיפה כדי ליישר אותה. מה שאנחנו כן רואים מלמעלה, כיפות הרבה פעמים בחלק מעליהם כיסית אותם בחול וזה מקנה לכיפה חוזק מכני. העותמנים עשו בזה שימוש מדהים. אני עובר זריז כי יש רוח ויש לנו עוד המון זה. רואים את החצר הפריסטילית המוקפת עמודים כמו שהיא הייתה עם גן במרכז. רואים את שתי החסדרות מציצות משני הצדדים. רואים את החצר הנוספת שסיפרתי לכם עליה, החצר המצולבת שבעצם לפי אותו ציר. רואים את התקרה המוגבעת של הטרקלין, לא נכנסתי לזה, יש, אנחנו נדבר עכשיו על הטרקלין, אבל היה גם בתוך הטרקלין עמודים שאפשרו להגביה את מרכז החדר בתקרה נוספת, וככה בעצם היית צריך לקרות מפתח קטן יותר, היית צריך קורות עץ קטנות יותר. רואים פה את המרפסות ההיקפיות של חצאי המגדלים ושל המגדל המזרחי, אנחנו נדבר על זה. שהממצא בעצם מאפשר לנו פעם ראשונה להסתכל על מה היה במגדל המזרחי. וזהו, זה עוד שאלות לגבי הדגם לפני ש... בתוך המגדל המזרחי, המגדל המזרחי, מה ששרד היום זה רק מסד האבן, בדומה למגדלים האחרים של אורדוס, למשל ליד שער יפו. אבן, אין כלום. החלק הכי גבוה פה ששרד זה בעצם בורות המים, שהם היו החלק הכי נמוך של מבנה העל. איפה זה בגובה פה? עד בסיסי עמודים הכל היה סוליד? כן, פחות או יותר. גם לא כל כך יודעים איך עלו אליו, כנראה בגלל זה אומרים שאולי היה פה אלמנט אפילו של מעלית, כאילו של איזושהי גלגלת שעלתה למעלה, כי זה מגדל שבסוף אנחנו מדברים על ארמון מבצר, זה מגדל שבסוף אתה גם מתבצר בו בשעת הצורך, ואני מזכיר לכם שיש סברה מסוימת שאומרת שהוא נבנה אפילו עוד לפני שער הארמון מצורכי... גם הגנה וגם איזשהו יד לקרב המקורי שהיה פה, אבל זה סברה, זה לא מסקנה. מה היה ברווח של... מילוי היה פה מלא של שני החומות. כל זה היה מילוי אדמה, כל זה... בתחילת החפירה? כן. היה הרבה מאוד. יש תמונות מתחילת החפירה, רואים רק את הקצה של האבנים של המגדל המזרחי בולטים קצת, ואת אולי ראשי הקירות למעלה, אבל הרוב... כל זה היה מלא. היה מלא, אבל ככה, לא היה מלא קו ישר שטוח. מכל מה שהוציאו מפה הפרנציסקנים, הם שפכו את זה למטה ופלסו, היום יש את הבסיס הצבאי, בנוי על השפוכת של החפירות פה. ומה שאלת? סליחה? שאלתי על החללים ההיקפיים, אנחנו נדבר עליהם למטה. אנחנו רואים שליש, בעצם מה שאנחנו רואים, איפה הקו גובה שבעצם? הוא לא מסומן, אז אני קצת לא רוצה זה, אבל אני מניח שהקו גובה הוא בערך כאן. של מה ששרד מהמגדל. כן. כן. אתה הזכרת שהיה פה משהו הלניסטי, אבל אני כל הזמן שם, לפי מה שאני למדתי, זה גבעה שהוא בנה מההתחלה. הגבעה, לא, אבל אמרתי כבר בהתחלה, הגבעה הזאת הייתה הגבעה הכי נישאה באזור עוד לפני הורדוס. גבעה טבעית. גבעה טבעית. ועל שיא הגבעה הטבעית בנוי המגדל המזרחי. כלומר, הצ'ופצ'יק של הגבעה הטבעית שם. והיא לא הייתה גבעה מאוד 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 תלולה. כמו הגבעה ליד, גבעה שמנה כזאת. אז שם נמצא בור מים וכמה קווי קירות הלניסטיים. אז אני אומר, זה יכול להיות שהיה פה משהו עוד לפני הורדוס, אבל בכל מקרה זה מתוארך למאה השלישית, כאילו 150 שנה לפני הורדוס, לא שנייה לפני הורדוס. ובגלל זה אנחנו מתייחסים לכל מכלול הבנייה כאן כבנייה הרודיאנית מאפס. טוב, אבל
מה שהיא מתכוונת, אם אני הבנתי נכון, תמיד אומרים שאת כל העם היה הורדו סרים. נכון. הורדו סרים. זה לא העם מלאכותי. שפיכה, זה... הם אומרים את זה, וזה מה שאני רוצה. תראו, היום כשאתה מסתכל מרחוק על הרודיון, אתה רואה את הצורה בעיקר המלאכותית. אם את תסתכלי טוב, אגב, על הרודיון, את תראי שאת יכולה ממש לעשות את קו המתאר הטבעי, ואז פתאום עלייה לא הגיונית, ואז קו מתאר טבעי. אז בסוף אנחנו מדברים אבל על שפיכת אפר מלאכותית סביב המבנה, זה לא שם, וגם הארמון, הוא כן בנה פה את הקירות ההיקפים, ואז פילס ביניהם. אז כן, יש פה המון עבודות אפר, אבל הוא לא הקים גבעה יש מאין. הגובה של החומה ההיקפית, הוא אמור להיות בערך איזה עוד 7 מטר מהגרוש שלנו. כן, אנחנו בעצם רואים שם, יש לנו... מתחת, אוקיי, מפלס החצר הוא בערך בגובה קומה 3, ובקירות ההיקפיים יש לך עוד 2 קומות מתחת, פחות או יותר. אז רגע, אז אמרנו שזה בערך קומה 3, כי אנחנו יכולים לזחול היום עוד 2 קומות מתחת. אוקיי, זה אחד. ואז אתה רואה בקירות ההיקפיים שיש שם כמו איזה פס שנכנס, זה צניר כזה. זה בעצם לשם נכנסו קורות העץ שהיוו את הרצפה והתקרה בין הקומות. אז כאילו מעל מפלס החסר שהיא קומה 3, יש לך בוודאות את קומה 4 להשלים את התקרה, כאילו יש לך עוד צניר כזה שאנחנו לא רואים אותו, יש לך את קומה 4 שהשתמרה במלואה, וזה הקיר של קומה 5, אוקיי? ובגלל זה היום כשאתה תקרה, את התקרה שמשחזרים פה 5 קומות. כנראה לא היו 6 ו-7 ו-8, אבל יכול להיות שהיו... אולי קומה שישית. אתה מבין? כאילו הממצא מדבר על 5 קומות לפחות. כי שם זה החלק הכי גבוה של ההשתמרות של הקירות ההיקפיים. בכל שאר המקומות הקירות התמוטטו. ושם אתה מגיע לקומה חמישית. אז עוד פעם, יש פה שאלה עד כמה אתה משלים למעלה. יכול להיות שאתה, עקרונית אני יכול להשלים למעלה גם 5 קומות שהיו מעל זה ולא השתמר. אבל ההיגיון אומר בגלל זה אתה תראה שארכיאולוגים יסיקו לך תמיד לפי מה שיש, לא לפי מה שאין. אז אנחנו אומרים, הקירות ההיקפיים היו לפחות 5 קומות. עכשיו, עוד נקודה מעניינת, זוכרים שאמרתי שההר הוא כולו גבינה שוויצרית של מחילות? ברבות השנים היו רעידות אדמה והמחילות גרמו לקריסות בהר ובקירות ההיקפיים. רואים את זה מאוד יפה ממולנו, שאתם רואים שיש קיר ישר, פתאום בום, ואז קיר ישר, ואז עוד קריסה, ככה. אז זה מרעידת אדמה, אבל זה אומר שמתחת עוברות מחילות ולא היה לזה תשתית יציבה. הקריסות באזור שמצפון למגדל המזרחי היו כל כך חמורות שכשבאנו לחפור שם היינו חייבים לפרק את הכל. ביקשו מאיתנו לחפור את זה בקטע בטיחותי כי רצו להביא קהל מפה ואי אפשר היה ללכת מתחת לקירות האלה, הם כבר היו, אי אפשר היה לשמר את זה. אז בגלל זה שם זה פורק. גם אמרת ששם בפינה של המגדל המזרחי מצאו... ממצאים הלניים מהתקופה ההלנית, לא נכון. הרבה יותר מוקדם. אבל זה לא קשור למגדל, זה פשוט, אנחנו מבינים היום שיש פה איזו שכבה... זה אומר שהיה פה משהו לפני. נכון. חצי המגדלים לא היו יותר גבוהים, הם היו בגובה כזה? הם היו בטוח יותר נמוכים מהמגדל הזה, אבל מבינים אותם... שנייה, שאלו אותי לגבי חצאי המגדלים. חצאי המגדלים משתלבים עם הקירות ההיקפיים, אז משחזרים אותם לפי גובה הקירות ההיקפיים. עכשיו, מי שרוצה יכול לרדת למטה, לחכות לנו פה בחצר כי הרוח לא כיפית לו, והוא היה פה. אני שנייה אעשה סקירה היקפית של הנוף שאנחנו רואים. איפה הם החצי העיגולים האלה? הנה, זה פשוט כל כך גדול שאת לא רואה את זה, אבל את רואה... החומה לא מקיפה אותם. לא, הם יוצאים החוצה מהחומה. החומה היקפית, רואים אותה... אנחנו כאן, מה? אנחנו עכשיו על המילוי המלאכותי, אנחנו באוויר. לא חלק מהמבנה. זה טרסות שהפועלים של קורבו בנו. אז דווקא הראו טיפה התבהרה, אנחנו רואים שם באופק את הערים בירדן, רואים גם עוד חתיכה מים המלח, טיפה חלחלה כזאת, ושם עוד חתיכה. אמרנו קודם בקו ישר ביום יפה, רואים מפה מאוד טוב את מכבר, מין צ'ופצ'יק לבן בולט ממש ממולנו, מהעבר השני של ים המלח, רואים את רמת מדבר יהודה. האזור של ג'בל חרמון, ג'בל מונטר באזורים האלה. קודם מי ששאל אותי, עובדיה, הכפר זה, ואמר סבא זה באזורים האלה, שם, באחד הקניונים יורדים. סרטבה ממש אמורה להיות שם. כאילו אנחנו רואים את המבנה הגדול ואת הרכס באופק, אז בדרך כלל רואים אותה טיפה מימין לרכס. מה זה המבנה הגדול? איזה כפר?
לא זוכר. לדעתי זהו בדיה, אבל הוא ארוך כזה, אבל אני לא בטוח לגמרי. למרות שהוא אמור להיות טיפה יותר שם קצת. יכול להיות שרשום כאן איזה כפר זה. הכפר למטה זה זעתרה, ופה בית אמרה, וכאן פורדיס, זה הכל שבטים בדואים בעיקר. אני חוזר לאופק, אז רואים את ירושלים, אצבענו רואים שניים משלושת המגדלים מוארים, מאחורה רואים את האזור של כבר רמלה, בעל חצור, רואים את העיר המודרנית, ובעצם רואים פה גוש לבן בנוי מאוד יפה, זה הר חומה, הקדמי יותר. ואז אנחנו נכנסים לכל הגוש של בית לחם בג'אלה ארטס, והר גילו זה בעצם הגבעה המיוערת עם האנטנה. כן, ואז מהקצה של בית לחם רואים מבצבצים פה ושם, גבעת הדגן, אפרת, שזה היישוב הכי ארוך בארץ, זה גם הבתים הגבוהים שרואים שם באופק. ואת המספר אחת, כאילו, וצ'ופצ'יק אחד, למד, ואחד, למטה, כשנראה את האות בית, אנחנו נדבר על זה. אוקיי, למד ואחד, זה מה שנקרא תו סטטים. ונחזור לתצפית, כי כאן... מקורי? מקורי בין 2,000 שנה. מערבה, אנחנו בעצם רואים כמר חברון, מה שנקרא בגיאולוגיה, גם השיאים שלו, שמורת טבע אלקנוב וכל האזורים האלה. אז גוש הציון, אפרת, היא פחות או יותר מולנו, ושאר הגוש באזור ההוא. פה אנחנו רואים את תקוע, ובעצם מתקוע מהגגות האדומים שלה תקפצו טיפה באלכסון ימינה, הכפר שמשתפל על הרכס, זה תקוע הפלסטינאית והזיהוי של תקוע המקראית. לא אמרתי, רואים פה יפה את הבריכה, אני שכחתי, הבריכה של הרודיון תחתית, רואים אותה מאוד טוב. ואת העמודים שהתחילו לשחזר סביבה, ואז פרצה האינטיפאדה הראשונה. שכחתי את זה קודם. זהו, רואים פה איפה שהאורנים וכל המרחב הזה, זה נחל תקוע שמתנקז לנחל דרגה, אבל יש בו בהמשך את מערת חריטון, המערה הקרסטית הגדולה בארץ, ואת מנזר חריטון, אחד המנזרים, מנזרי המתבודדים הראשונים. רואים פה את בור המים ההרודיאני במגדל, את הקשת שלו ממול. ונמשיך דרומה. נכון, תל תקוע עצמו טיפה, אבל הזיהוי כאילו היא משמרת את השם. נכון, נכון, זה חידוד טוב. מבט דרומה, יפה מאוד, משמר איזשהו הוד קדומים שבכל המרחב פה כבר הבנוי מכל הכיוונים ומכל הצדדים ומכל העמים כבר טיפה התמסמס ההוד הזה. רואים יפה מאוד את ההתחתרות של נחל תקוע לכיוון רמת מדבר יהודה. מתחתנו שדה בר, התחיל בתור חווה, התפתח להיות כפר שיקומי והיום יישוב ושדה בר. ושם רואים את נוקדים, וזה כפר אלדד, ומעלה רחבעם זה בהמשך. שם ממול. שם נוקדים וכפר אלדד. כן, ולמעלה הצ'ופצ'יקים של מדבר יהודה, אום דראג', כל אלה, אבל... אני רוצה שתזכרו שמות באדריכלות, לא שמות בגיאוגרפיה היום. גם וגם. זהו, אנחנו... לא, יש קפסיטי מסוים כמה אפשר לשמוע. אתם תראו שהיינו חייבים לשים קורות עץ בדיוק באותם צנירים מקוריים כדי שהקירות לא יקרסו אחד על השני. רואים את זה שם נורא יפה. אני עכשיו, אני מדבר טיפה בשקט כדי לא לעשות פה צרות לקבוצה השנייה. אני הולך להיכנס לחלק הכי טכני של הבריחלות היום. ברור לי, כל אחד והסטיות שלו, שאותי זה מעניין. ושלא בטוח שזה מעניין את כולם, והכל בסדר, מי שרוצה 5 דקות להסתכל על אבנים ולעשות דברים אחרת, חלילה, be my guest, אין פה שום איזה. איתור אדריכלי, מה הכוונה? נראה לי כבר קלטתם את הקטע בשלב הזה בסיור. כל חלק בבניין שעשוי אבן, ושיש לו גם משמעות לנוי, לדקורציה, מעבר למשמעות הנדסית גרדה של לשאת תקרות ודברים כאלו. איתור אדריכלי, ואנחנו נמצאים בעולם הגרקו-רומי, אז אמרנו סדר דורי, יוני, קורינטי. בארמון ההר אין לנו בכלל את הסדר הדורי.
ולא בכדי, כי בארמון ההר כשאנחנו מסתכלים על האיתור האדריכלי, אנחנו רואים שזה בעצם מגרש המשחקים של הורדוס, הוא מנסה פה דברים שאחרי זה אנחנו נראה שאולי זו הפעם הראשונה שהם מופיעים, ואחרי זה כשהם יופיעו פעם הבאה הם כבר יהיו by the book, כמו שצריך לעשות, אחרי שנצבר ניסיון מסוים. כי בסוף אתה לא יכול לבקש מהסטטים שלך, תעשו לי כותרת קורינטית כמו בפורום ברומא, ולצפות שעל ההתחלה זה יצא יופי. עכשיו אמרנו שהחשמונאים בונים בעיקר בכותרות דוריות, מדי פעם בכותרות יוניות, ויש מעט מאוד קיים, אבל מעט מאוד כותרות קורינטיות. אצל הורדוס זה בדיוק מתהפך. אצל הורדוס אנחנו נמצא בעיקר קורינטי ויוני, ומדי פעם כשצריך עכשיו לעשות 300 כותרות ואני בונה מהר, אז הוא גם משתמש בדורי. למשל באצטדיון בשומרון יש לו כותרות דוריות בכל ההיקף. אבל בהר הבית תפי בחיים לא, רק יוני וקורינטי. וגם פה, גם בארמון ההר, רק יוני וקורינטי. המקום היחידי בהרודיון שאנחנו פוגשים כותרות דוריות זה בתיאטרון, וזה אוף מוזר אחר מאוד. עכשיו, כשאנחנו בוחנים לעומק את האיתור ההרודיאני, אנחנו רואים את הגאונות של הורדוס, איך הוא הצליח לבנות 14 ארמונות ב-30 שנה, כי אנחנו רואים גישה מאוד אקונומית, מאוד thought out. הוא חושב על כל דבר מראש, אין פה דברים שהם במקרה. למה הכוונה? תראו למשל את הכותרת שם, עוד לפני שאנחנו מנתחים אותה, רק מבט הכי כולל בעולם, אתם רואים שהיא עשויה משני חלקים, שווים בגובהם פחות או יותר, אבל שהחלק התחתון, המחצית האחורית שלו לא מגולפת עד הסוף. הכותרת הזו אני מדבר, שנייה אני אראה. אתם רואים? מגולף מלא ומגולף חלקי. אוקיי, עכשיו הגילוף החלקי הזה זה מאוד מוזר. גם הנבטים אוהבים גילוף חלקי, ופעם אמרו, אוקיי, הורדוס עשה כמו הנבטים. היום אנחנו מבינים שהכותרות האלה קדומות לכותרות הנבטיות. החזנה נבנתה בערך במאה לספירה, לחרטת הרביעי, ואנחנו פה 100 שנה קודם. מעבר לזה, אתם רואים ששם העמידו כותרת יונית אחת, שהיא גם מגולפת, כותרת יונית. אם תפתחו בעמוד 2, אתם תראו שאמור להיות ולוטות, אמורים להיות העיגולים האלה ביוני, ופה אין את זה. כנראה זה היה מושלם בסטוקו. כלומר, כדי לגלף מהר, אני מגלף את הצורה הבסיסית ועושה השלמות בסטוקו, או שאני לא עושה השלמות בכלל, וזה בסדר. וגם פה יש איזשהו הד הלניסטי, כי באלכסנדריה יש המון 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 אלמנטים חלקים כאלה שברומא אתה לא תמצא אף פעם. אז בדיון בין רומא לאלכסנדריה, כשאנחנו רק מתחילים להסתכל איך נראות הכותרות של הורדוס, אנחנו בדיוק באמצע. עכשיו, יש גם משחק. אומנם הקורינטית זה הכותרת הכי חשובה, הכי יפה, האחרונה להתפתח. הסדר הדורי מהשביעית מתחיל להתפתח לפני הספירה, הסדר היוני טיפה אחר כך. יש לו גם סעיף שמגיע לישראל לסדר היוני, זה הכותרות הפרוטו-איוליות, אלה מרמת רחל וממגידו וכל מיני כאלה. הסדר הקורינטי... הן קדומות יותר לדורי, הפרוטו-איוליות. לא, מהשביעית, לא. הפרוטו-איוליות אתה מוצא במקדש דוד, בארמון דוד. שמתוארה, נכון, אבל אוקיי, נכון, נכון, אתה צודק, סליחה. במאה השביעית והשישית אנחנו רואים כבר את הסדרים הדורי והיוני ביחסית מגובשים. הכותרות ככותרות מתחילות הרבה קודם, וזה חידוד מאוד נכון. ויש להם סעיף שבאזור האיגאי זה מתפתח להיות יוני, ובאזור שלנו זה מתפתח להיות פרוטו האולי. האולים זה עוד סעיף בתרבות היוונית, יש לך יונים, דורים ואולים, אבל לא משנה. הכותרות הקורינטיות מתפתחות, מתחילות במאה החמישית לפני הספירה, אבל מגיעות לשיא ההתפתחות במאה הראשונה לפני הספירה. כלומר, בזמן של הורדוס הכל מסיים להתגבש, אבל הדורי והיוני הרבה הרבה יותר קדום, והקורינטי זה החדש יותר, בגלל זה הוא הטרנדי יותר, בגלל זה הוא בוחר אותו, ובגלל זה גם יש בו הכי הרבה וריאציות, כי זה עוד לא משהו שהתקבע ממש. עכשיו, בהרודיון אנחנו רואים שיש גם היררכיה, בכל האתרים ההרודיאנים אנחנו רואים שיש היררכיה מסוימת, אבל גם משחק וגיוון מסוים, מתי הוא בוחר למקם דורי ומתי יוני ומתי קורינטי. אז אמרנו פה אין לנו דורי, אבל הטרקלין שהיה החדר הכי חשוב היה בו קורינטי. העמודים בחצר שהיא האלמנט המרכזי הכי חשוב בתוך הארמון מבחינה ויזואלית, הייתה הטרקלין הכי חשוב חברתית, גם הייתה קורינטי, אבל המרפסות ההיקפיות כנראה היו יוני. אבל קשה לי להגיד את זה, כי העמודים שהיו בטרקלין והעמודים שהיו במרפסות הם באותו קוטר. כלומר, על אותן חוליות אני יכול להלביש, זה 40 סנטימטר, גם כותרת יונית וגם כותרת קורינטית קטנה, כזאת. אז איפה הם מוקמים? זאת אומרת, אתה לא יודע...
אז אני, אז זה, זה כבר המקום של הפאזל. זוכר שאמרנו שמצאנו הכל בערימות, אז המעט שנמצא כן בחפירות מסודרות בשנים האחרונות, למשל בפרוסדור ההיקף, במסדרונות ההיקפיים פה, נמצאו כותרות יוניות נפולות, ויש סיכוי סביר שהם הגיעו מהמגדל הצפוני. נמצאה כותרת, עכשיו הכותרות האלה, זה הכותרות הקורינטיות הקטנות, וזו הכותרת הקורינטית הגדולה. אם תשימו לב, הם כמעט אותו דבר, אבל זאת כותר 40 סנטימטר, זאת כותר 60 סנטימטר. אז אנחנו יודעים ש 60 סנטימטר היה לנו רק בחצר, לא היה לנו בשום מקום אחר. כן, אנחנו, יש צבע אדום על כמה כותרות יוניות עדיין שזרוקות שם, אפילו רואים את זה מפה, אל תבואו, אבל זה כותרת יונית, והנה צבע, ספרי של צבע אדום מקורי הרודיאני. זה נחמד שאתם רואים את זה עוד חודש, זה עוד שנתיים, שלוש, זה כבר לא יישאר, כי את זה נחפר לפני 4 שנים. בעצם אנחנו רואים פה את הכותרת מהצד, זה כאילו העיגול, ולא משנה, אבל כן, היה, אנחנו גם מבינים בגלל זה, בגלל שיש צבע אדום ישירות על האבן, אנחנו מבינים שיכול להיות שהצורה הגולמית, הלא מלאה, הייתה הצורה הסופית. זה גם מה שאנחנו פוגשים במצדה. תגיד, למה שמש המסדרון בין שתי החומות? אוקיי, כולכם שאלתם, אז אני רציתי לדבר על זה עוד מעט, אבל כבר נענה, לא נשאיר אתכם במתח, זה חללי שירות. בסוף תחשבו שכל המקומות שביקרנו בהם עד עכשיו, אף עבד לא היה ישן פה והסתובב פה להנאתו, ולא ראינו מטבחים, לא ראינו מחסנים, לא ראינו שום דבר מכל אלה. בגן התהלכו הורדוס ובני לווייתו, בטרקלין ישבו הורדוס ובני לווייתו, אז בעצם מגורי משרתים ופמליה, מחסנים, מטבחים, הכל היה בחללים ההיקפיים שהיו אדירים בכמות, כשתחשבו 5 קומות של הדבר הזה, 2.5 רוחב חדר, לא מעט מקום. בנוסף, לאחרונה התגלה שפעל פה גם יקב מלכותי קטן, שאם נהיה קרביים מספיק עוד מעט, אולי נזדחה לראות אותו אם תרצו. זה גם ההגנה של, של כל הכניסה. נכון, אבל יש פה עירוב שימושים, אין פה, זה לא רק להגנה. הקיר החיצוני הוא מאוד עבה, הוא בעובי של 1.5 מטר, זה האלמנט המגן באמת. הקיר הפנימי מבין שני קירות ההיקפיים הוא כבר יותר מצרכים קונסטרוקטיביים ופחות להגנה. זה לא כמו מצדה, חומת סוגרים, ששם לשני הקירות יש משמעות ממש הגנתית. אני חוזר לדבר ארכיטקטורה. בואו נכיר את הכותרת הקורינטית. שנייה, נסתכל עליה פה, יותר קרוב לכולם. אוקיי. אז מה אנחנו רואים פה? אז אמרנו שהכותרות אצל הורדוס בנויות בערך חצי-חצי. אוקיי? למה זה מעניין? כי כשאתם תראו כותרות שהן לפני הורדוס מסגנון אחר, הטרודוקסי, לא משנה, תכף אני אסביר, אבל לפני הורדוס וגם אחרי הורדוס בתקופה הביזנטית, החלק העליון הופך להיות הרבה יותר פחוס. אתם תראו שאלה הופכים להיות בגובה כזה. ובגלל זה זה איזשהו מאפיין סגנוני שאיתו אני גם מתארך את המאה הראשונה לפני הספירה, הורדוס, אוגוסטוס, עד אדריאנוס, זה בערך חצי-חצי. דבר שני, אנחנו רואים שיש לנו פה שתי שורות של עלים. כל מרכיבי הכותרת בעצם מורכבים משמות של צמחים, כי זה כאילו היא מתארת צמח. אז יש לנו דור עלים ראשון, דור זה שורה, קומה של עלים, זה הנה עלה אחד, עלה שני, ודור עלים שני שהולך מעליהם. מהם יוצאים גבעולים שבמקרה הזה ספציפית לא השתמרו, יש פה אחד ופה אחד ופה אחד גבעולים, ומהם יוצאים עלי גביע, אוקיי? עלי הגביע, שמהם יוצאים קנוקנות ולוליינים, ולוטות. כן. עכשיו תפתחו בעמוד 7. קנוקנות, לוליינים או וולוטות באנגלית. הקנוקנות זה הליקס או הליסיס. גבעולים זה קאוליקולי ו לא משנה. וולוטות. בעמוד 7, בפינה הימנית העליונה, אנחנו רואים תחרית עץ מהמאה ה-18 שמתאר את גילוי הכותרת הקורינטית כפי שמובן לנו על ידי ויטרוביוס. ויטרוביוס מספר לנו על קלימחוס, שהיה פסל בעיר קורינטוס ביוון, בגלל זה זו כותרת קורינטית, שהלך לו לאיתו בבית קברות וראה קבר של אלמה צעירה, ועליה היה מונח סל אבן, וממנו פרץ עלי צמח קוציץ. אז אנחנו רואים פה כאילו איזשהו דימוי בפינה הימנית העליונה בעמוד 7, של קלימחוס מצייר את הכותרת הקורינטית, כי רואים שם את הסל הזה,
ביוונית קלטוס, וצמח הקוציץ. זה סיפור פנטסטי, כמו כל הרבה, כמו כל העולם העתיק, שבעצם באופן מחפש אלגוריות ולהסביר לעצמם על ידי מיתולוגיה איך הדברים התפתחו לכדי מה שהם רואים. קוציץ אקנטוס, קוציץ סורי, אם את גוגל את. קוציץ. לא שמעתי את המילה קוציץ. כן, קוציץ. זהו, עכשיו אנחנו רואים פה באמצע בשורה העליונה את הכותרת הקורינטית הראשונה שמוכרת, שמתועדת, הופיעה במקדש מסוף התקופה הקלאסית ביוון, מ-400 לפני הספירה, מקדש אפולו בבסאי, ובכלל אנחנו, היא הייתה בתוך המקדש, ליד פסל האל, ואנחנו רואים שהיא מאוד מאוד שונה ממה שהתפתח להיות. אוקיי, אבל כן מזהים כבר את העלים, את הוולוטות ואת הקנוקנות, את האליקס. ואז הכותרת, זה היה במאה החמישית לפני הספירה, לאט לאט היא יוצאת החוצה. הפעם הראשונה שאנחנו רואים כותרת קורינטית מחוץ למבנה, במונומנט לזיקרטס באתונה, שזה כבר ב-300 ומשהו לפני הספירה, ושם היא נמצאת באיזשהו מונומנט פרס שבנו למנצח במשחקים למבנה. היא בעצם מתחילה כאלמנט איתורי בתוך מבנה שלא יהיה בחוץ, ואז פעם ראשונה באתונה במאה הרביעית לפני הספירה היא יוצאת החוצה, ומשם היא בעצם תתחיל לאתר מבנים בחוץ. עכשיו פה למטה הבאתי לכם דוגמאות לכמה כותרות שהן טיפה שונות ממה שאנחנו מכירים, כי מה שאנחנו רואים פה אלה כותרות אורתודוקסיות או נורמליות. למה הן נורמליות או אורתודוקסיות? אורתו ישר, דוקס זה דרך, כמו אקוודוקט, דרך מים. אורתודוקס, דרך הישר, ללכת בדרך הישר, כי זה מה שהרומים החליטו שזה הקאנון. וכל מה שהיה לפניהם או כל משהו אחר הוא הטרודוקס. כי הטרו זה אומר אחר. אז אלה כותרות נורמליות או אורתודוקסיות, וכאן הבאתי דוגמה לכמה כותרות הטרודוקסיות אחרות, כלומר לא נורמליות, למה הבאתי אותם? א', שתראו איך הדברים האלה מתפתחים, ב', אבל, ושתראו איך, אם תעברו עמוד לעמוד 8, בפינה השמאלית העליונה אנחנו רואים כותרת של הורדוס מהארמון הראשון ביריחו שהיא הטרודוקסית. כלומר, בארמון הראשון ביריחו הורדוס עדיין בונה בכותרות הטרודוקסיות, שזה כמו באלכסנדריה וכמו החשמונאים לפניו. ומה שנהדר בארמון הראשון זה שהוא חרב ברעידת אדמה, שזה משהו שארכיאולוגים מאוד אוהבים, כי זה מתארך לך יופי. הארמון הראשון יצא מכלל שימוש ב-31 לפני הספירה. עכשיו אני מזכיר טיפה היסטוריה. אמרנו הורדוס עולה למלוכה בפועל ב-37 לפני הספירה, הוא בונה את הארמון הראשון. 6 שנים אחר כך הארמון הזה חרב. כל הכותרות כמעט שנפגוש אחר כך אצל הורדוס יהיו כבר נורמליות. הוא עושה את הטרנספורמציה למחשבה הרומית הרבה, מאוד מוקדם בקריירה שלו. זה לא קרה לקראת הסוף, אוקיי? ואז אנחנו רואים דוגמאות לכותרות אחרות ממפעלים של הורדוס, תכף נדבר על זה. אבל אנחנו, אז אמרנו שיש לנו דורלים ראשון, דורלים שני, גבעולים, עלי גביע, קנוקנות, לוליינים. לוח האבקוס, שהוא מה שמקשר את זה לאנטבלטורה מעל. עכשיו זה מגניב, עכשיו זה נהיה מגניב. בואו נתחיל להשוות. אחרי שהכרנו את הכותרת הקורינטית, אפשר לדבר על ההבדלים בין שני הסגנונות. אמרנו כותרת קטנה וכותרת גדולה. יאללה, תתחילו למנות לי את ההבדלים ביניהם. אוקיי, חוץ מהכותר. כן, סתם הניחו אותם כאן, זה תצוגה לתיירים. הצפיפות של ה... הצפיפות, אוקיי, מה... העלים... יש פה עלים ברצף ופה יש אתנחתא בין העלים לעלים. אוקיי, ותסתכלו על העלים בקומה התחתונה פה ובקומה התחתונה שם. אתם רואים שהסיטוט שלהם טיפה שונה? כן. אוקיי. אם תפתחו את עמוד 8, אתם רואים שלמעלה, חוץ מהכותרת ההטרודוקסית, למעלה אתם רואים את הכותרות מקיפרוס, מיריחו ומסרטבה. זה כותרות שאנחנו קוראים להן במחקר סגנון ביקת יריחו ואתרי ים המלח, שזה שם יותר ארוך משלושת האתרים שזה מופיע בו. זה כותרות מקומיות, אין כאלה בשום מקום, וזה כשאתם מראים את העלים התחתונים האלה
למישהו אומר, אוקיי, זה הורדוס, ביי. זה אפילו לא פונטיוס פילטוס, כי זה סדנה מקומית של הורדוס. המציאה פה איזה משהו שאנחנו לא נפגוש, לא אצל הנבטים, לא באלכסנדריה, לא בשום מקום. הם, כן, אבל אם תשים לב לקצות העלים שם, יש להם מין שינון מוזר כזה, והם מסתיימים בקצה שפיצי, ופה זה נראה שעלה הרבה יותר נטורליסטי, הקצוות שלהם, תראו שפה יש לך, בקצה כל אונה של העלה, יש לך שלושה סימנים, זה נראה הרבה יותר, עלה הרבה יותר טבעי, הרבה יותר יפה. העלים בכותרות הגדולות מדברות עם המפעלים מירושלים ומשומרון. אתם רואים פה דוגמה לכותרת שהייתה בסתיו המלכותי בהר הבית, מעבודה של דוקטור אורית פלג ברקת, ותסתכלו על הקומה התחתונה של העלים. זה יותר מפואר מפה, אבל אלה יותר קרובים. ואנחנו רואים בעצם שהרודיון היא כאילו באמצע, בין אתרי ים המלח לבין ירושלים, והיא גם באמצע גיאוגרפית, אבל גם באמצע סגנונית. ואולי זה, אם אנחנו חוזרים לתהליכי העבודה פה, יכול להיות שהיו פה שתי סדנאות אומנים שונות. כי הכותרות שהגיעו מהטרקלין, הם לא כמו הכותרות שהגיעו פה מהחצר הפריסטילית. עכשיו, אותי זה עניין, כי הסטייה שלי זה אבנים ואיתור אדריכלי. אז סרקתי בתלת מימד את כל הכותרות באתר ובדקתי את הגיאומטריה שלהם במטלאב. אוקיי? עכשיו, הקטע המשוגע הוא שאנחנו כמעט לא רואים הבדלים, באמת זה אותו סגנון של כותרת, אבל מבחינה מתמטית, מה שאתם רואים פה מתנהג אחרת לגמרי. כולם ידעו מתמטיקה. ברור שדבר כזה אתה לא מייצר רק מסקיצה, ראית הציור ואתה מגלף לפי זה. כולם הבינו משהו במתמטיקה. אבל אם נגיד אני בודד את רוחב העלים התחתונים פה או את הגובה שלהם, אני אראה שסטיות התקן פה יהיו בערך סנטימטר וחצי, ופה פחות מחצי סנטימטר. ואני מדבר על כל הכותרות. כשאני מודד עלה, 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 מצאו בערך 20 כאלה, עוד איזה 10 כאלה, לצערי זה לא מדגם סטטיסטי מייצג ל-p-value מורכב מדי למי שזה אומר לו משהו, אבל ההבדלים כן מתנהגים מובהק. מעבר לזה, ההתאמות בין החלקים התחתונים לעליונים בכותרות הגדולות הרבה יותר חדות, כלומר סיימו לגלף את הכותרת אחרי שהניחו את החלק השני על גבי הראשון, העליון על גבי התחתון, ופה זה רץ הרבה יותר משתנה. דבר שלישי, כאן אנחנו רואים הרבה וריאציה, למשל מצאנו אותה כותרת בספסל שמצאנו, היא מגולפת רק רבע. כלומר, רק הרבע שפנה, היא באה מאחת הפינות בטרקלין, רק הרבע שפנה אל פנים החדר היה מגולף מלא, כל השאר גילוף חלקי, כי כאילו הם עמדו מאוד קרוב לקיר ואף אחד לא הלך שם, ופה אין כזה. פה זה ייצור סדרתי כמעט, במובן שכאילו כל הכותרות נראות אותו דבר, הן אחידות מאוד, ובעצם אנחנו רואים פה בארמון ההר, למרות שהן כאילו בנות אותו שלב, ארמון ההר, כמו שאנחנו מבינים, למעט השיפוצים שהוסיפו קיר וזה, סך הכל נבנה, מה שאתם רואים, נבנה בבת אחת. אנחנו רואים שיש פה שני דורות שונים ברמת המורכבות מבחינת סיטוט האבן. ואפרופו הקרבה לירושלים, מול הקרבה לים המלח, את הכותרות, מי שגילף את הכותרות האלה, סדנת המומחים הזו, המקבילות הכי קרובות שלהם זה קבר הורדוס שנדבר עליו, הר הבית, בית שטראוס בכניסה למנהרות הכותל, נמצאו שם כותרות, וזה הרמה שאנחנו מדברים פה. וזה משהו שבלי מחקר תלת מימדי היה מאוד מאוד קשה להגיע אליו. אני לא מדבר על האנטבלטורות מסביב, אתם רק תשזפו את העיניים. לצערי, בא לי להספיק דברים אחרים באזורים שקצת יותר סגורים לקהל. אנחנו נחכה שהקבוצה הזאת תלך ואז אנחנו נרד טיפה למטה. בינתיים תבואו אחריי לחלק ההוא שליד המגדל. כן, כן, גם זה, גם פה אתה יכול לראות את השרידים של בדיוק כמו שמה. כן, כן. זה, כן, בעצם אתה רואה פה את עיבוד המחרטה. הרי החלק התחתון התחילו אותו בעיבוד מחרטה רדיאלי, ואז חילקו אותה לשמונה פלחים והתחילו לסטט ביד. אז, כן, שימו לב שהחלק, יש פה שני שלבי גילוף. שלב גילוף במחרטה. המחרטה זה בעצם עכשיו אני לוקח את גוש האבן, תוקע, עושה בו שני חורי שגם כאלה, תוקע אותו, ואז אני מתחיל לסובב את האבן ומגלף אותה בסיבוב. ובגלל זה אתם רואים את סימני האזמל פה בעצם בסיבוב. ואנחנו יכולים לראות את המחרטה, היא טובה לכל מה שיש לו סימטריה רדיאלית, והיא גורמת לך, בגלל זה לא שהכותרות האלה לא מדויקות, הן טפו טפו מאוד מדויקות, יותר מכל כותרת חשמונאית. פשוט ביחס אליהן, הן פחות מדויקות.
אז יש לך שלב של עיבוד מחרטה של החלק התחתון, ואז אתה מתחיל... אבן התחילה מהרובי הזה, התחילה מהרובי הזה, נכון. ועם פה התחלת לחול. נכון. איפה אנחנו נמצאים? אז אנחנו נמצאים עכשיו בעצם בפלח שבין המגדל המזרחי לפרוסדור הקשתות. הקיר ההיקפי החיצוני זה הקיר הזה, אוקיי? הוא מאוד עבה כמו שאתם רואים. הקיר החיצוני הפנימי, לא לשבת על זה רק, כי זה אבנים שצפות על אדמה, הן לא בנויות על קיר, אז זה ייפול. אבל הקיר החיצוני הפנימי, ההיקפי הפנימי, סליחה, הוא פורק בקטע הזה כדי לבנות פה שני חללים מתחתנו. עוד פעם אפשר לפגוש את סימני הידיים של כל הפועלים ההרודיאנים שם, בכל מקום שהם ערכו את הטיח. וכאן אמרנו שהייתה התמוטטות ענקית, ובגלל זה בחפירה היינו צריכים לפרק את הקיר, והאבנים שלו בעצם בונות כאן. השכבה שאתם רואים כאן למעלה זה המילוי המלאכותי. אפשר ממש לראות פה את החתך של המילוי המלאכותי, ואתם רואים שזה שכבות של אדמה מסוגים שונים, רנזינה, טררוסה ואדמה מקומית. בעצם כדי להקנות יציבות... זה קיר שאנחנו בנינו מהאבנים שפירקנו מכאן, מהמפולת כאן. אנחנו עכשיו במגדלון עצמו. כן, אנחנו באיזשהו קטע מוזר בבניין שהוא... המסדרון קצת נשבר פה, אוקיי? אנחנו כאילו בין הפרוסדור הקשתות למגדל המזרחי, אנחנו כאן. קורה פה דברים קצת שונים משאר ההיקף של הארמון, אז אין ממש מסדרון, אנחנו רואים את הקיר החיצוני. פירקנו אותו, הוא היה כולו במפולת, וזה האבנים שאתם רואים פה. מאחורה זה שפיכת האפר ההרודיאנית, שאנחנו רואים שהיא נעשתה בשכבות, כדי להקנות יציבות לאפר שאתה שופך. גם כאן היו המון מחילות של בר כוכבה, אחת מהן רצה באוויר עד שהיא נתקעה בקיר, ואז הלכה לפה ופגשנו אותה קודם, ורואים את עקבות השריפה שלה, השחור הזה. כן, על הקיר, ואז זה הגיע ממש איפה שהראיתי קודם את שתי האבנים שנפלו, זה בדיוק אותה מנהרה. אחד הדברים... היה פה שופל קבוע שעבד. זה בנייה מאוחרת של המורדים. עכשיו, אתה יושב על אבן מאוד מעניינת, אני אשמח אם תקום לשנייה רק, כי בעצם מה שיש לנו פה, האבן הזו, מה שמיוחד בה, שהיא מגולפת מכל העברים. באדריכלות יש לנו עמוד חופשי, עגול, יש לנו אומנות, שזה עמוד מרובע, שיכול להיות בנוי גם מאבנים, ולאו דווקא מונוליט. יש לנו עמודים אחוזים, עמוד שהוא כאילו חלק מקיר, שיש לך קיר ואתה רואה עליו עמודים ואז הם משתלבים. ופה יש לנו מין עמוד חופשי, אבל אחוז לאומנם אלבנית מוזרה. זה שהוא מגולף מכל הכיוונים, אומר לנו שראו אותו מכל הכיוונים. ובעצם יש לנו גם, לא הראיתי לכם, אבל אחד הפריטים פה הוא גם בסיס בדיוק בצורה הזו של חצי עיגול, חצי מלבן. וגם אחת הכותרות היא חצי עיגול, חצי מלבן, כלומר... הסברה היא שיש לנו פה עדות למרפסת ההיקפית. יוספוס מספר לנו על המרפסות ההיקפיות, כן. כי בעצם המרפסת ההיקפית זה המקום היחידי שאתה הולך במגדל, ומצד אחד יש לך איתור כלפי פנים, ומצד שני יש לך איתור כלפי חוץ. בעמוד הראשון הדגשתי את התיאורים של יוספוס שמדברים על הפאר של הרודיון שנראה כלפי חוץ. זה לא רק כלפי פנים. ובעצם זו הפעם הראשונה שאנחנו יכולים לדבר על זה במונחים של ממצא ארכיאולוגי ולא רק תיאור ספרותי. כשבדקתי את הקוטר שלהם ואז איזה גובה עמוד אני אשחזר לפי 5-4 שזה היחס ביהודה, מתקבל בערך 12 עמות, כשיוספוס מתאר את האולמות במגדלים בירושלים בגובה 10 עמות העמוד. מה שאומר שיש לנו פה התאמה יחסית טובה בין הטקסט של המגדלים בירושלים לבין הממצא מהרודיון, ויש משהו בהרודיון שבעצם מתאר לנו את היפיקוס מרים ופצל, המגדלים שמתואר שהורדוס בנה בירושלים. דבר אחרון, וזה כאילו מי שהראיתי לכם, מי שראה את האות למד למעלה, אפשר לראות פה גם את האות ב' על הקיר חקוקה. בעצם כל הקיר הזה הוא אניגמה של אותיות ואיקסים ודברים, ומי שירצה יכול לבלות פה זמן רב בחיפושים, אבל האות ב' הזו ברורה מאוד. אם בתחילת הסיור העליתי איזושהי תהייה מי היו הבנאים, אז ברור לנו שהם היו יהודים. אנחנו רואים את זה גם כי, עוד פעם, אנחנו רואים פה אלמנטים הלניסטיים מקומיים שלא תראה באיטליה. אנחנו רואים פה אימוץ מושכל ולא העתקה.
וגם אנחנו רואים תווי סטטים בעברית. עכשיו, התווי סטטים ברודיון מאוד מיוחדים, כי עוד פעם זה מאיר לנו את הדינמיקה, מה זה תו סטטים. אני חוצב במחצבה עמוד מחוליות, אני שולח את זה לאתר בנייה, אז אני אומר, זה עמוד למד, חוליה 1, 2, 3, 4. זה יהיה למד וקו, למד שני קווים, למד שלושה קווים, דברים כאלו. במצדה, למשל, יש לנו מצב מוזר, שכל פריטי האיתור האדריכלי חצובים מאבן לא מקומית. כל האיתור באבן במצדה נחצב בסביבות יריחו, במחצבות של הסמרה, אבן מסוג סמרה. והשיתו את זה כנראה על ים המלח והעלו את זה למצדה. תחשב, פרקו, ממש, איזה מפעל. היית צריך קשר מאוד טוב בין אתר החציבה לאתר הבנייה, כי הם לא מתקשרים ביניהם באמת. בגלל זה כמעט על כל הפריטים במצדה אנחנו מוצאים תווי סטטים. ברודיון אנחנו, אבנים הם נערי מקומי. שמה? כן. תווי סטטים זה משהו שמוכר ביהודה, הוא יכול להופיע בעברית, ביוונית. זה נורא יפה לראות אותיות, אבל זה לא כזה ביג דיל, זה לא מחדש. מה שמעניין בהרודיון זה שיש לנו על מעט מאוד מהפריטים תווי סטטים. גם, אני מדבר על כל הפריטים החדשים, לא מדבר על אלה מחפירות קורבו שאני לא מצפה, אני בטוח זה נשחק והתבלה ואני לא מצפה למצוא. וזה מראה שבגלל שהאתר החציבה היה פה למטה, הפועלים יכלו ממש לצעוק אחד לשני. אין צורך במערכת סימון מורכבת במצב כזה. אז עדיין יש, אבל מעידך כאילו זה מראה לנו, מאיר לנו את האופן שבו האתר הזה בעצם נבנה. ממש אפשר לדמיין עם כל האותיות וזה את הלמות המקושים. אנחנו עכשיו... פה יש את האות ב'. אוקיי, זה קיר של המורדים, זה הקיר החיצוני. כל האבנים שאתם רואים פה זה סידור מודרני. זה מה שאמרתי, שלקחתי את האבנים, לקחנו, שופל, את האבנים שהיינו חייבים לפרק מהקיר פה כי הוא היה בקריסה מוחלטת, ופשוט לא רצו לחפור את כל המילוי המלאכותי וליצור פצע גדול מדי בהר. גם ככה יש פצע בהר למי שמסתכל מרחוק ביחס לפעם. אז היינו חייבים ליצור איזושהי טרסה, כי אם לא, אתה רואה שהמילוי הוא רק חול, אז ברגע שאתה משאיר את זה חשוף יותר מדי, אז זה היה פשוט נוזל עלינו וחבל. שמה, אתה יכול לראות שכבות אלכסוניות לפי הצורה של המילוי, של השפיכה עצמה. ואיפה עוד בית אמרת? מי שיבוא לפה יראה אותה יותר בקלות, היא כאן. קצת קשה לראות, בגלל זה הראיתי לכם את הלמד כשכבר היינו למעלה. אנחנו רואים עוד בית שזה מתכתב איתה, באזור, עוד למד ליד הלמד. אז יש עוד למדים, אבל לא ראינו עוד בית, יש פה עוד תף, אבל... פה רק הראיתי, זה דוגמה, תווי סטטים זה מערכת שלמה, יש מחקרים שלמים שנכתבים על זה, זה גם שיטות לסימון עמודים, אבל זה שיטות לתקשורת בין בנאים, אני לא יודע מה הבית הספציפית הזו מייצגת. אנחנו עכשיו נרד זריז לחלק סגור לקהל, מי שרוצה מוזמן לשים מסכות וזהירות על הראש, רק תנו לי לראות. באזור של הרודיון כל הזה שנה? אני יודע שזה סלע קרטוני או לא? מה זה סלע? נארי זה בכינוי כללי לקרום שנוצר מהתחמצנות של או קרטון או חבר. זה לא משנה. כאילו גיר רך. הוא הגיר הקשה שנמצא על הרך. זה התחמצנות של הגיר הרך שמקשה את הסלע. זה תמיד 2-3 מטרים של נארי ואז מתחיל הסלע הרך. אז גם פה כאילו יש נארי. והנארי נשחק יותר, למרות שהנארי לכאורה אמור להיות יותר עמיד. הוא יותר עמיד מהקרטון הרך, אבל זה סלע בררה, כי אתה רואה שהוא לא אחיד. אתה רואה אחרי שהוא מתחיל להתבלות, אתה רואה שהטקסטורה שלו לא אחידה. יש לו גם כל מיני עורקים כאלה שמהר מאוד מפצלחים אבנים, נגיד פה, כנראה כל הזה שנפל, זה כי היה איזה עורק אחר, זה סלע מאוד מאוד לא אחיד. למול שי, שהוא הסלע הכי אחיד שיש. קר אולי, אבל קשה, קשה מאוד מאוד לסטות. להגיע לרמה כזאת בנארי זה מאסטרי, כאילו זה ממש... יאללה, כן. אז עכשיו אנחנו נראה... יש פה בור מים אחד, יש פה בור מים שני, יש עוד שני בורות מים בהר. ותראי, לא, להר לא הגיע, לרודיון תחתית הגיעו, יש סעיף של המטה ביער. אנחנו עכשיו נעבור בשישה בורות מים. כשיורד לך גשם בעצם, היו לך תעלות על כל המדרון שהוליכו תעלות הולכה ש... את הבור שכאן נמצא במגדל? לא, כאן למעלה העלו מים. אתם תראו, בואו נדבר על זה למטה, קצת קשה. ככה ב... לצערי לקחו לנו את המקום השווה לשבת והעדפתי כבר...
אז אנחנו נמצאים באחד מבורות המים, זה... אני רגע, אני מנסה לחשוב, אני אלך לשם ככה שכולם יראו אותי. מה? אפשר לצלם. אנחנו נמצאים עכשיו ברבע של בור מים, עברנו דרך עוד, כאילו בחצי של בור מים, עברנו בחצי הקודם, ולידינו יש עוד אחד בדיוק אותו דבר. לשאלתכם איך השיגו מים. חוץ משני הבורות התאומים האלה, אז יש עוד זוג כזה שמוכר לידינו, ועוד זוג שבוטל עם בניית קבר הורדוס, ואלה בורות מים שהוזנו ממי נגר שנאסף כשכבר כן ירדו גשמים. הרודיון תחתית הוזנה מסעיף של המה שיצא מארטס, כחלק מהמערכת הרחבה יותר של הביאר, בריכות שלמה וכל מערכת הובלת המים לירושלים. כן, אנחנו מכירים את הורדוס ואת הצורך שלו בהמון בורות מים בכל מקום שהוא מתבצר בו. אני כן רוצה שנייה לסגור את ארמון ההר. פתחנו את הסיור בזה שאמרנו שהרודיון באיזשהו מקום הפכה לאיזושהי קונבנציה בראש. הגול הזה, ההר המלאכותי, המגדלים, הרבה מכירים את התוכנית שלה, את התצלומים שלה מהאוויר, אבל באיזשהו מקום היא גם קצת קפאה ולא השתנתה משנות ה-60 עד לפני כמה שנים, היא נתפסה פחות או יותר אותו דבר. אני מקווה שהצלחתי להראות איך המחקר והבנה של המבנה של ארמון ההר והממצאים שלו והניתוח של האדריכלות שלו הראה רבדים מסוימים באופי של הורדוס. תוצרים של זה יש לכם בעמוד 10, 11, 12, זה בעצם איזה שהן הצעות שחזור לעמודי הפריסטיל, החצר המקורה, הצעות שחזור לעמודים בתוך הטרקלין והאנטבלטורה מעליהן, אתם יכולים לעיין בזה אחר כך. הצעות שחזור בעצם למרפסות במגדלים ובמגדלים ההיקפיים שהיו עטורים כותרות יוניות ובמגדל המזרחי שהיה מוכתר בכותרות קורינטיות וגם יש פה שחזורים של מערכי אנטבלטורה שראינו בחוץ. אני לא יכול לסיים את הביקור בארמון ההר בלי כאילו להזכיר מילה של מי שהיה לפניי. כי אתם רואים, בסוף נורא קל לי לבוא ולערוך מחקר כשהכל היה פרוס וידוע וגלוי, ואני רק צריך לחבר את הנקודות לקו. קורבו, גם אם לא חובב ישראל מושבע, חלק מהניתוחים שלו היו פשוט מדהימים. אהוד נצר, שאנחנו נדבר עליו בתיאטרון, ובעצם התווה את כל המסגרת המחקרית. יש מעט מאוד חוקרים שפשוט מתווים את כל המסגרת של איך אני חושב בתחום. והוא אחראי במידה רבה, יחד עם אלה שהיו לפניו, מיכאל אביונאי, גאל ידין, למהפך הזה שהדמות של הורדוס עברה בציבוריות הישראלית ב-60 השנים האחרונות, 70 שנה, כי לפני 70 שנה לדבר על הורדוס, לרוב לא בא בקונטקסט חיובי, לא בא בקונטקסט בהכרח מתפעל במובן החיובי, ואלה אנשים שהגיעו וכל מה שהיה להם זה סקירות של חוקרים מהמאה ה-19 ואהוד נצר עם חושים חדים מאוד פשוט הצליח לעבור כמעט בכל אתר ובכל אתר גם לעבוד כמו שצריך. כן, הייתה לו את השיטה שלו, הוא הגיע וישר עשה המון בורות בדיקה ואז חיבר קירות ואז ידע מה לחפור לפי ארכיטקטורה. היום אנחנו עובדים טיפה אחרת. And yet, כאילו... אי אפשר שלא להתמלא יראה למול מה הם הספיקו בלייפטיים של בן אדם אחד. הדור השני שממשיך אותם, חוקרות כמו אורית פלג ברקת, המנחה שלי, שחוקרת את האיתור ההרודיאני ובעצם התוותה את המסגרת המחקרית לאיך צריך לפענח, איך צריך להבין איתור ומה הוא משליך על זהות. כשהיא עבדה על המחקר של הר הבית ושל קיפרוס ושל יריחו ושל עוד הרבה אחרים. גדעון פרסטר, שהוזכר פה מדי פעם, אבל גם הוא, מצד אחד, לא, הוא ארכיאולוג בלי אתר בית. בואו נפנה רק מעבר לקבוצה. ארכיאולוג שאין לו אתר בית, הרבה פעמים אנחנו אומרים אהוד נצר, אז עולה לנו בראש הרודיון או יריחו, אנחנו אומרים יגאל ידין, אז עולה לנו לראש מצדה. גדעון פרסטר הוא לא כזה, אבל ידו בכל ויד כל בו. הוא בעצם גם הביא את העומק המחקרי לאקדמיה הישראלית. קודם היו פה ארכיאולוגים שמאוד אהבו לחפור. הוא, בגלל שהוא ידע גרמנית מבית, בעצם קישר את האקדמיה הישראלית לכל המחקר בתחום באירופה.
לא, אין בעיה. וזהו, ובעצם ארמון ההר הוא הליבה של הרודיון מבחינת הבית ספר שהיא, אבל הוא בדיוק גם האמצע. ועכשיו אנחנו נראה את שני החלקים שהם הספר והרשע, במובן שהתיאטרון כנראה הוא מהקדומים שנבנו פה במתחם, והקבר, גם אם התכנון שלו הוא קדום, כלומר, המחשבה איפה הקבר ימוקם, ההוצאה לפועל היא ממש סוף ימי הורדוס, כי אנחנו רואים שהאדריכלות והאיכות של הבנייה שם כבר לגמרי מדברת עם ירושלים והר הבית. ובעצם ארמון ההר הוא הילד המוזר שבאמצע, הוא יותר מאותר משאר הארמונות האחרים, הוא פחות מאותר מירושלים, הוא זה ששמור הכי טוב, אז בא לנו לדבר עליו הכי הרבה ביחס לתיאטרון ולקבר, אבל הוא איזושהי דוגמה להורדוס, בוא נאמר, אחרי שהוא צבר כוח ולפני שהוא השתגע לגמרי. זהו, אז עכשיו שהקבוצה פה תמשיך, אנחנו נלך לתיאטרון. אנחנו, מה השעה עכשיו? כן, אז נראה לי, כמה פה כבר שאלו אותי, אז נראה לי שחבל לוותר על האולם המלכותי. אנחנו נתחיל, התיאטרון, בגלל שיש פה עוד קבוצות, אני כן מעריך פה טיפה, התיאטרון כנראה נבנה מאוד מהר, לא בטוח שהוא תיאטרון בעיניי וגם לא בעיני רועי פורט, אבל קשה להסביר את זה לאחרים. גם אם הוא תיאטרון, הוא המבנה הראשון מהסוג הזה שנבנה בארץ שמצאנו עד היום, לא בטוח שהיה לו בכלל מבני קלעים, מבנה במה, מה שנקרא סקנפרנס. יש קצת, אם אני אעמוד במרכז ואתם תשבו, אתם תשמעו אותי, אבל זה לא תיאטרון מגובש, רומי, כזה בית שען, אתם יודעים. אורדוס הוא זה שמביא, אנחנו עכשיו נלך לראות את הסרט, נתחיל מהסרט שיש בתיאטרון, ואז נגיד שתי מילים על המבנה עצמו. אז עכשיו אתם שומעים את האקוסטיקה? פשוט תזמן את הסרט בין הקבוצות. אני לא מדבר מאוד חזק. בכל מקרה, ברוכים הבאים לתיאטרון. את הסרט אנחנו נראה כנראה עוד 10 דקות. תיאטרון קטן, משפחתי, 300 איש כזה, לא יותר. אורדוס היה הראשון להכניס את מבנה הבידור מהתרבות הגרקו-רומית לארץ. אנחנו יודעים מיוספוס שהוא בנה תיאטרון בירושלים עשוי עץ, לא נמצא עד היום, וזה שאחרי זה נבנה מאבן עד היום יש ויכוחים אם היה קיים ואם כן היכן. חוץ מזה הוא בונה תיאטרון בקיסריה, אבל מה שאתם רואים היום זה 200 שנה אחר כך, מהתקופה הסברית. ובעצם יש את הדבר הזה, יש גם היפודרום ביריחו ובקיסריה כמובן, ויש אצטדיון בשומרון. הוא תיאטרון שפורק כששפכו את ההר המלאכותי, אבל אנחנו יודעים שמרקוס אגריפה, מספר 2 באימפריה הרומית, באותו זמן כנראה ביקר פה ב-15 לפני הספירה. בגלל זה איזשהו יתד כרונולוגי לפי הפרסקאות שנראה בפנים, של מתי זה עדיין עמד. כן. יותר טוב? בכל אופן, אז כשזה נמצא, זה נמצא בערך ככה, זה שחזור. ואנחנו לא באמת יודעים אם היו פה בכלל מושבי אבן. הסברה שלנו זה שהמושבים עצמם היו עשויים עץ. אם היו מושבי אבן, הם היו נראים ככה. לא כמו מושבים כשאתם הולכים לתיאטראות עתיקים עם כל הגילופים, אנחנו עוד לא בעידן הזה. בקצה התיאטרון הזה, אז אמרנו, יש תיאטרון רומי ויש תיאטרון יווני. רומי בנוי לא משנה איפה, על גבי קשתות. תיאטרון יווני בנוי על מדרון של גבעה. ופה אנחנו על מדרון של גבעה, אז הוא כבר מהדהד לנו איזושהי תרבות יוונית יותר. חוץ מזה, בתיאטרון רומי תמיד יהיה מבנה קלעים מאחורה, מה שנקרא סקנפרונס. פה אנחנו לא בטוחים שהיה, חלק אומרים שכן, המשלחת חושבת שלא. מה שמייחד את התיאטרון הזה זה באמת איזשהו חדר צפייה מלכותי, רויאל בוקס כזה עם שני חדרי אגף, ששם הורדוס יכול היה להשתמש בו כטרקלין לעת מצו, והמושב הכי טוב בתיאטרון מצד שני. מה שקורה פה זה שהחדרים, אנחנו מכירים חדרים כאלה בהתחלה במקדשים, תיאטרון שיש לו מקדש בקצה, כמו למשל תיאטרון פומפיוס ברומא, ולאט לאט אנחנו רואים שזה מחלחל לספירה קצת יותר חילונית, בעיקר אצל כל החברים הנובורישים של אורדוס, וילות של עשירים במפרץ קמפניה, אז אנחנו מוצאים שיש להם דברים כאלו. זהו, אז פה אנחנו רואים את הבונטון הרומי של אותו הזמן.
האיתור האדריכלי לא רואים פה הרבה, אז אני אדבר רק על הכותרות הדוריות שאתם רואים, זה בסגנון טוסקני, כלומר איטלקי. אתם רואים שכותרות דוריות עם בסיס, אמרנו קודם שזה לא אמור להיות ככה. זה מראה כאילו שמאיפה הורדוס לקח את ההשראה לתיאטרון הזה, ממש מאיטליה של סוף הרפובליקה, שנת 30 לפני הספירה, הוא כנראה, גם האיתור האדריכלי שאתם לא רואים, אז אני לא אדבר על זה הרבה, ממש משיק מצד שני לארמונות החשמונאים. זה האתר שהכי קרוב לארמונות החשמונאים, חוץ מהארמון הראשון ביריחו. אז התיאטרון הזה הוא מגוון של זהויות, אבל של תחילת הדרך, לא של הסוף. וגם אופי הבנייה פה הוא פחות מונומנטלי, יש לנו פחות ציטוט טוב של אבנים, והרבה יותר טיח. כלומר, בנו את זה מאוד מאוד מהר. תגידו, היה לו לא אכפת? זה לא נכון, כי על הכותרות הקורינטיות שנמצאות בו וששמורות במוזיאון ישראל היום, יש חיפוי של זהב אמיתי. אז זה לא שלא היה אכפת לו מהאתר הזה, היה לו אכפת מאוד. מרגיש שזה משהו שנבנה מאוד מהר. אולי הדבר הראשון שעמד בהרודיון, כשארמון ההרות בנו אותו. זהו, בואו תישארו שם ונלך מפה לקבר. לתחנה האחרונה שלנו. את הסרט נראה בסוף. הגענו לתחנה האחרונה שלנו בסיבוב הזה. זה גם התחנה האחרונה של הורדוס. בין היתר. שנייה, סורי. אוקיי. מתי מצאו את האתר? האתר הזה נמצא ב-2006. ובעצם זה אחרי שנצר והמשלחת חפרו למטה, חפרו למעלה, והיה להם פתאום סיבות להאמין שאולי זה במדרון. ואז הם חשפו אותו, ולאחר מכן נחשף התיאטרון שנקבר. נצר עדף אחרי הורדוס. 35. אבל הורדוס שם לו מלכודת. זה גם דרך להסתכל על הדברים. בואו. אז מה שיש לנו פה רגע, זה ארבע שעות, גם אני לא הכי חד. אז מה יש לנו כאן? נתחיל מהרובד הפיזי, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים מבנה שפוצצו לו את הצורה. הורדוס בנה קבר, והסברה היא שבמרד הראשון, 70 שנה אחרי שהוא נפטר פחות או יותר, המורדים שאמרנו שמגיעים הנה, הוא לא היה בדיוק אהוב נפשם, בדיוק ההפך השני, ואנחנו מוצאים מבנה שזה לא שהוא סתם התמוטט והתבלה. ממש השחתה מכוונת ובייחוד של שלושת הסרקופגים שנמצאו כאן. ועדיין, בגלל שזה המבנה הכי מפואר, אבל שעומד לפי יחסים קנוניים מאוד ברורים של אדריכלות קלאסית, המשלחת הייתה חצופה מספיק להעז להציע פה שחזור אחד לאחד כמעט של הקבר, בעיקר כי החלקים לא מאוד התפזרו. כלומר, לפחות אחד מכל מה שאתם רואים פה נמצא. ואני שנייה אגיד שהפוד, אז מה אנחנו רואים? אני אסתכל עכשיו על הדגם. יש לנו איזשהו פודיום רבוע בגודל של 10x10 מטרים, ואז יש לנו קומה מרובעת שיש לה עמודים אחוזים בסגנון דורי באמת, עם אנטבלטורה דורית, שאנחנו רואים טריגליפים ומטופות, ובמטופות מופיעות רוזטות כמו שצריך. אבל מה, הקרקוב של זה כבר עם קונסולות קורינטיות, אתם זוכרים שהבוקסות האלה שכאילו תומכות? ואז אנחנו רואים קומה עגולה שאנחנו קוראים לה טולוס, ויש בה עמודים יונים, ואני אספר לכם שהמבנה הזה יחד עם השער, האומנה המרכזית בשערי חולדה, אלה שני המקרים היחידים באדריכלות ההרודיאנית שבהם אנחנו מוצאים עמודים מונוליטיים, כלומר שעשויים מגוש אבן אחד. פה זה בגלל שהם היו קטנים מספיק, ובשערי חולדה בדיוק ההפך, היית חייב משהו עם וחד מסה כדי לשאת את כל הסתיו המלכותי מעל, ולהעז להיות חצוף מספיק ולעשות מעבר תחתי מתחת. שאר העמודים בתקופת הורדוס כולם עשויים חוליות. אז יש לנו קומה דורית ואז טולוס יוני ואז גג שהוא חרוט כאור עם כותרת קורינטית, ידידתנו משכבר הימים. ויש פה עדיין, אחרי זה מי שירצה להסתכל יותר, יראה שיש עוד קצת פריטים מפוזרים. אלה למשל שתקועים פה וכאילו במפולת שבה הם נמצאו, שימרו אותם ככה. אלה בעצם הקורות שעושות את התקרה של הטולוס. מאחורי הכותרות היוניות
יש קורות כאלה שמתחברות למבנה המרכזי, אלה הם. הסרקופגים היו בעצם בתוך חדר מרובע שהיה בקומה התחתונה. אפשר לראות את המתאר של החדר הזה כאן. אז נמצאו 3.5 סרקופגים. יש סיבה לחשוב שהם גם של בני משפחתו. בעצם כאן אני הולך בתוך כניסה שהייתה אטומה, וכאן אני, סליחה, כאן, כניסה שהייתה אטומה, והנה אלה ממדי החדר הפנימי. אתם רואים? כאן. רואים את, מה? זה ריצוף חדש יותר, אבל הנה רואים את הפינה שלו, וזהו, נותן לכם מושג לגבי הקירות החיצוניים שרצים באמת עד לשם, ככה. הכל נמצא בערימה, אנחנו קצת קשה לדעת למשל אם אולי אחד מהם היה בטולוס ואחד ועוד שניים למטה. יש היום שחזור של הסרקופג המפואר ביותר במוזיאון ישראל, של הסרקופג הוורדרד מהאבן היותר טובה, ושימו לב לגבי האבן. מה? טיפה יותר מפואר. האבן פה היא לא נארי, ואתם רואים שזה חשוף כבר 15 שנה ועדיין יחסית לא התבלטה כמעט בכלל, אולי טיפה חזזיות פה ושם. זה אבן מסוג מיזי, נחפרה 2 קילומטר מפה, זה אבן גיר קשה, נארי הרי זה גיר רך שנחשף לאוויר, התחמצן והתקשה, אבל הטקסטורה שלו בעייתית. קרטון או חבר, יכול להיות גם חבר, פה זה חבר. כן, זה בשפלה זה קרטון, פה אין קרטון. הנארי של בית גוברין זה קרטון, פה זה נארי שנוצר על גבי חבר. נארי זה פשוט התחמצנות של האבן. עכשיו, זו אבן גיר שקשה הרבה יותר, אחידה הרבה יותר, אפשר לגלף אותה בצורה מדויקת הרבה יותר. אוקיי, והיא נקראת מיזי. יש לנו כמה סוגים של מיזי, מיזי אחמר, הערבים קוראים לה גם מיזי יהודי, זה האבן הוורדרדה שממנה בנויה רחביה. למשל, העניין הוא שמבחינה טכנולוגית הרבה יותר קשה לחצוב אותה. כלומר, במבנה הקטן הזה השקיעו הרבה הרבה יותר על כל חציבה מאשר ארמון ההר למעלה, שהנערי זה הרבה יותר קל. מעבר לזה, כדי לבנות את למקם פה, ברגע שהודוס ממקם פה את הקבר שלו, הוא מבטל בור מים בדיוק כמו שהלכנו באחד כזה, שאת הכניסה שלו ראיתם שם. אם אני מסתכל בהיבטים של טכנולוגיה ואיתור אדריכלי, אין השקעה בהרודיון כמו ובכלל באתרים הרודיאנים כמו במבנה הזה, למעט הר הבית. אם אני בוחן את זה מזווית של איך עשו. שימו לב קודם כל שכל האבנים הן קצת טרפזיות, כלומר החזית שלהן, הן אמורות להציג חזית אחידה, אבל בפנים שלהן לא טיפה באופן טרפזי, רואים את זה כאן, ככה שתוכל ליצור התאמה מושלמת. מעבר לזה, עיבוד האזמל והחלקת האזמל הם הכי חלקים פה ככה שכמעט לא רואים את סימני האזמל, השיניים האלה שראינו למשל על הכותרות, ואפילו אנחנו רואים שהם החליקו יותר כאן מאשר כאן, כלומר, הם ממש היה להם אכפת מכל דבר קטן. חוץ מזה, בחלק מהאבנים של הטולוס שעכשיו במוזיאון ישראל, נמצאו כליבות מתכת, כלומר פס מתכת שהכנסת היו, עשית 2 חריצים באבן אחת ואבן אחרת, חריץ כזה, והכנסת ביניהם שקע ופרט קטן כדי להגן את האבנים יחד. דברים שאנחנו פוגשים באקרופוליס, אנחנו לא פוגשים את זה ברוב המבנים בארץ ישראל, בטח לא במאה הראשונה לפני הספירה. את הסביבית הזאת שאתה עושה, יש מילוי ביניהם כאילו? כן, היה מילוי, היה מילוי. אבל לא היה, היה מילוי, לא משנה. כן. עכשיו בואו נדבר טיפה על הייצוגים האומנותיים פה. אז אמרנו, קודם כל, אם אמרנו שאצל היוונים, באקרופוליס, הסדרים נתפסו כמשהו סימבולי מאוד, כמעט מקודש, אתה לא תערבב דורי עם יוני, יוני עם דורי, אחרי שאתה מגיע לאיזשהו סי תרבותי, הדברים מתחילים להישבר. מה שנקרא, אתה בפוסט, יש מודרניזם, יש פוסט מודרניזם. אז גם פה, אחרי שבמאה החמישית לפני הספירה, היוונים מגיעים לפאר היצירה מבחינת בנייה עם הסדר הדורי ועם הסדר היוני ומתחילים עם הסדר הקורינטי, אחרי זה הם כבר שוברים את זה על ידי זה שהם מערבבים את הסדרים.
זה לא שאין חוקים, זה לא שאין פרופורציות ומתמטיקה, אבל בגלל זה אנחנו רואים את הערבוב הזה שלמשל מבנה שמערך לנו לפי חשיבות דורי יוני קורינטי. ומעבר לזה שהוא, אני לא התקטננתי אתכם על הנטבלטורה פה, אבל שיש לו אפריז דורי עם שיניות יוניות וקונסולות, קונסולות מדליונים קורינטיים. האמת שהאנטבלטורה פה, כמו שאתם רואים, זה מה שנקרא epitomizing Judea. זה כאילו הסגנון היהודאי הגבוה של הורדוס, של סופיה מהורדוס ופונטיוס פילטוס. כשאנחנו מוצאים את זה, זה תמיד ככה. ארכיטרב חלק, לפעמים מחולק טיפה לעוד כמה תתי חלוקות. אפריז דורי עם רוזטות, שזה איזשהו שארית הלניסטית שפשוט ממשיכה רק ביהודה. אנחנו בשלב הזה, באסיה הקטנה, ברומא, נמצא פה כבר תיאורים פיגורטיביים, וזה מראה על התאמות שלהם שהם עשו, ואת הקרקוב הקורינטי שהוא נהיה הבונטון התקופתי. מעבר לזה, אנחנו רואים פה באמת את האורנות, הייצוג הזה, הפונפונים האלה שיש בגג ומעל הכותרת הקורינטית. אורנה זה בעצם איזשהו ייצוג סימבולי לקד שבו יחסנת אפר של אדם שנקבר בקרמציה, כלומר שנשרפה גופתו. אצל הרומי, מה שבא ברוך הבא, כל אחד לפי מסורת אבותיו, יש גם סרקופגים, גם גלוסקמאות, גם קרמציה, אין איזה שיטה אחת. אבל ביהודה אנחנו לא מוצאים קרמציה. מצאת פה, מה שאתה רואה פה, הולך היום למוזיאון ישראל, משוחזר פלח מהגג הקאור הזה, אתה תראה אורנה כזאת עומדת שם. כן, עכשיו לא מצאו את הקד עצמו, לא הייתה שריפה, מצאת ייצוג סימבולי לדבר הזה. וזה גם מוכר מבחינה פונרארית, פונרארי שקשור במוות, מאלמנטים פונרריים אחרים במרחב הגרקו-רומי. הדבר הזה זה איזשהו המשך של מסורת של להעמיד קדים על מצבות עוד מהתקופה היוונית. שוויה. אז אם אנחנו מדברים פה על זהויות שהאדריכלות שלנו מציגה, אמרנו בתחילת הסיור, אבל הורדוס נתפס יהודי, מה פתאום קדים של שריפת אפר? ואף על פי כן, אנחנו רואים שהוא מאמץ את זה. ולא רק שהוא מאמץ את זה, זה אף אחד לא חשד בו, אמרנו שהוא לא יהודי. כלומר, לא הייתה להם בעיה להשתמש בשפה סימבולית פגנית, כל עוד היה ברור שלא מדובר בריטואל פגני, כלומר, בעבודה פגנית. האורנה הזאת לא הוקדשה לאף אל, ברור שהגופה שלו לא נשרפה, אלא שוכנת בפנים, וזה מאיר לנו עוד איזשהו אלמנט של האימוץ והדחייה של סממנים סימבוליים תרבותיים. אני אגיד מעבר לזה, שאחרי זה אנחנו נפגוש את האורנות האלה עוד פעם בפטרה, בחזנה. בפסאדה הכי גדולה של פטרה, אנחנו נפגוש אותם, וזה עוד פעם מראה שעל הדפוסי העתקה, לא העתקה בין יהודה והממלכה הנבטית. כן, אצל הנבטים סיפור אחר, אני לא רוצה להרבב אתכם עם סוף הסיור, רק נזכיר את פטרה ודי. מילה אחרונה, באמת יד אבשלום וקבר זכריה, אנחנו רואים שהאוכלוסייה, האליטה המקומית, מגיבות מאוד מהר למבנה הזה, גם אם הוא עמד רק 70 שנה על טילו, אין ספק שאת האימפקט שלו הוא כבר עשה, כי בירושלים של המאה הראשונה אנחנו רואים שבעצם האליטה בונה לעצמה מבני קבורה מפוארים כמו זה, ו... לא נלאה אתכם, רק נגיד שאנחנו מבינים היום גם במחקר מדוקדק של האדריכלות, איך בעצם כל אחד מהם הוא תגובה לאחר. כלומר, זה היה קודם, ואז בא קבר זכריה, ואז הגיע יד אבשלום. כי בעצם כל אחד מהם טיפה שונה מהשני, אבל יש אלמנט של התגברות האיתור, או התרכבות שלו, עוד המשך של שבירת הסדרים, כל מיני דברים מוזרים כאלה, שאנחנו מבינים שזה מבנה הבסיס שממנו הם שואבים. בעשורים האחרונים אנחנו מבינים הרבה, אנחנו מתחילים להכיר הרבה מבני מאוזולי היהודים מסוף המאה הראשונה, פירמידה בחורבת מדרס, עוד פירמידה בחירבת הרסם ליד תל הזקה, עוד, אז בעצם עברנו מאיזושהי קבורה קולקטיבית של ימי בית ראשון, נאסף אל אבותיו עם המאספה ומערות קבורה משפחתיות שעדיין ממשיכות, אלה שיכלו להרשות לעצמן כבר ביטאו זהות אינדיבידואלית הרבה יותר ובנו בעצם מבני נפש, מבנה כמו אנדרטה לעצמם, שיש פה פחות, גם אם נקברו פה בני משפחה, ברור שזה המאוזולאום של הורדוס, ולא המאוזולאום של השושלת ההרודיאנית. וגם ביד אבשלום כנראה מבינים היום את הסימון שלה ככזו. אני אגיד תודה. בואו נלך לראות סרט. לא צריך כפיים, הכל טוב. ודאי.